your bones and see me stuck inside a stone, and there is nothing that I am running from. In my head, I see them coming under my bed. Yeah, I am falling, they will never stop me from being myself. From being myself. From being myself. Down through the path of pure unknown, I'm feeling my heart is turning to stone, and I'm fighting the fear of feeling again. And I know that it's harder to define on your own when the past leaves you behind. I've been feeling fine now. I'm not sure if I could find out all my life. Well, I have been afraid from being myself. From being myself. From being myself. And there is unbound nothing that amounts to my feelings, and I know that all my life has been a battle with all my demons inside. And wherever I go, they'll be on my mind. Oh shit, the devil is called, he wants to win this time. And in my head, there is nothing left behind. This time, I'm being myself. From being myself. למה זה עשה לי PRRP? למה זה שלום עשה לך. לי PRRP? סך הכל אני רוצה להשתמש בפאקינג ריסטרים הזה. רגע, אתם תעזרו לי לשדר. שלום לסדר לך. את זה. בוא נסדר את זה. אני הולך לפה, אני לא רואה את הסטרים שלי. למה אני לא רואה זה? כן, אני עושה לייב עד 6 בבוקר. אנחנו נעבור רק לטוויץ' בשלב מסוים. אבל אני לא יודע למה זה עשה לי, היה לי תזמון. ואז פתאום זה עשה לי את זה, אז בוא נלך לזה רגע. בוא נעשה בלי PRRP. 20 שזאת. C Live. הנה. C Live. C Live. אין לי Z Live RP? טוב, Z Live. נעשה Live. רגע. נפעיל עליכם את המוניטיזציה גם, על הפרצוף שלכם. זהו, ירדתי, מה קורה? זהו, עכשיו אני טוויץ' יהיה בלילה, חבר'ה, עכשיו אני רוצה לראות את ה-CS קצת. יש נאבי. כן, חבר'ה, לכו, כל היוטיוב, כל הקטע של היוטיוב, לכו לטוויץ'. כאילו, לכו לטוויץ'. אפילו אני אסגור את זה. ריסטרים, אני לא צריך, כבר הוצאתי את הצ'אט. אני בטוויץ', חבר'ה, בואו לטוויץ', יש סאבים, יש פולוורס, יש התראות בקטנה. אני מקווה שאני אשמע אותה, אני אמור לשמוע אותה. אבל אין לכם צ'אנל פוינטס, נכון? אין לכם צ'אנל פוינטס. אז תראו מה עשיתי, ואני אראה לכם. עשינו כאלה. מי שרוצה שאני אעשה לייב 24 שעות יצטרך להגיע למיליון. זה לא יקרה בחיים, כנראה. אבל יש כל מיני כאלה. אני אכניס כל מיני שיט. בטח שכן. אחי, אני צופה במטבוחה. כמה זמן אני צופה במטבוחה? אני לא יודע אפילו כמה זמן. ויש לי כמעט 100,000.
100,000 נראה לי מספיק? מה פתאום? 100,000 בשביל שאני... אתה יודע, אנשים יגיעו ל100,000. מה, אני אעשה כל יום זה? הם עושים פרדיקשן מלא, הוא עושה מיליון פרדיקשרים, אחי. הוא עושה מיליון. הוא עושה באמת הרבה. עושה באמת הרבה. קיצר, כן, יש פה את כל העניינים האלה שהוספנו. זה הכל, אז נראה לי שיהיה נחמד. אז זהו חבר'ה, אז עכשיו 6 שעות אני אהיה פה עם הטוויץ' עם הזה, אחרי 6 שעות אנחנו נסגור, או אולי לפני, לא יודע, אולי לפני. אתה חולה קורונה? בונה, מלא חולה קורונה, גם סופרם היה חולה קורונה. השישי שלי, וואלה, חבר'ה, אני אגיד לכם, היום, כל היום הכנתי, כאילו קמתי בבוקר, סידרתי את הבית, ממש ארגנתי וזה, שמתי, לא יודע אם שמתם לב לזה. שלום לך. למרות ששמתי פה מאחורה. קיצר, עשיתי כל מיני דברים כאלה קטנים וזה. שלום לך. חשבתי לארגן את הסטרים, עם אלעד וסופרם, שהם שתיהם עזרו לי מאוד, וזהו. וואי, מה זה אני אפילו לא יודע את מה אתם רואים פה, כאילו. רגע, בוא נראה מה אתם רואים פה. מה אתם רואים? את זה אתם רואים. זהו. לא, זה לא היה זה. איזה דפדפן אתם רואים? אני אוכל עכשיו תסביך. עכשיו אתם לא רואים כלום. נכון? לא, אתם רואים. מה זה הדפדפן הזה? אני אוכל תסביך. יש לי פה דפדפן פתוח, ואין לי מושג מה זה הדפדפן האלה. אז זה. אין לי מושג, נשבע לכם. יש לי טוויץ' פה כזה. אולי זה? אני מת. לא זה. זה לא זה. תראו, תקוע לי פה דפדפן. רגע, בוא נוריד הכל. זה לא דפדפן, זה... אני מת. זה תיקייה. לא, זה תיקייה. קיצר, חבר'ה, בואו נעבור. יש משחק טוב, אני רציתי לראות באמת. יש נאבי נגד... נאבי ניצחו עכשיו את נינג'אז 15-1 או משהו, ועכשיו יש משחק שני, יש זה, אז אני רוצה לראות. נאבי נגד ניפ, משחק שני, נאבי פתחו אותם באוברפס, וזה היה הבחירה של ניפ, ועכשיו זה הבחירה של נאבי בניוק. כן, אני מנגן, בטח קיוב. נגן, אולי בסטרים הזה אני גם ינגן לכם. אולי בסטרים הזה אני אנגן לכם גם בהמשך. תראו את סימפל. איזה ראו, תראו. איזה רע בן אדם הזה. רגע, אמא שלי שלחה לי הודעה. This guy always has it in the back of his mind. So ridiculous. Not just there to win the round, but to take his soul as well. Rez, I don't know, again, just a mental battle for NIP. Even if it's ultimately, you lose a pistol round in the local context of this particular map. קיצר, לא נראה לי שהם לוקחים פה בחיים ניפ, אבל סתם בא לי לראות את נאבי של השנה, כי נאבי השתנו קצת, כאילו ביט נכנס פה חזק, SDY גם נכנס פה חזק, ומעניין אותי לראות את המערך הזה, כי הם העיפו את בומביץ', אתם שמים לב? ובומביץ' היה גם האין-גיים לידר שלהם לדעתי, אז כאילו השתנו פה מלא דברים, שאני מאוד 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 מעוניין לראות. כן, כולם חולים קורונה, חבר'ה, אתם נדבקים אחד מהשני, נראה לי זה מדביק ביוטיוב כבר. ורק שתדעו לכם שלי לא היה קורונה פעם אחת לא היה לי קורונה, טפו טפו טפו, אני אפילו לא מחוסן, לא היה לי קורונה פעם אחת. לאשתי היה ולכולם סביבי היה ורק לי לא היה, איזה קטע זה, אה? רגע. איך אני עושה את זה? הנה פה בסדר.
וואו וואו, איזה פינה הוא תפס. וואו, יפה. מה זה, היה בוסט? אחלה בוסט. הם שתיהם התחבאו שם? לא, אבל אי אפשר. אתם יודעים, סימפל הביא, אתה מחוסן שלישי? וואי, עכשיו אני מתחיל לפחד, אני מתחיל לפחד עכשיו מהקורונה הזאת. עד עכשיו אני לא מפחד ממה המחלה תעשה לי. פשוט לא בא לי להיבדק, לא בא לי לחטוף את זה, בגלל שאני כאילו לפעמים טס, מה זה לפעמים? אני הרבה פעמים טס לפריז וזה. אז מה קורה? זה אומר איקס. רגע, בוא נגביר את זה קצת. או שזה זי אומר איקס. בוא'נה, גם לי סגרו את המכון, אחי, ואני עכשיו יש לי 5 חודשים במכון. יש לי 5 חודשים שהוקפאו, וכאילו אני מקבל אותם חינם עכשיו. קיוב? 5 חודשים יש לי, כי הם סגרו עליי. אתה בחוץ? נו, אז איך יסגרו אותה בחוץ, אחי? אני בקרוספיט, אני. 3 players in the upper site, 1 advanced, 1 inside hut, and 1 up in the rafters as well. So NIP have a good stack here. Simple. Jiggling away and waiting for somebody to peek. תשמעו, אם נאבי 2-0 מהטרור... לא, הם ינצחו פה 3-0 בגלל שהם ניצחו את הפיסטול ראונד, וגם סימפל פה חתך מישהו. קורונה תהיה לכל אחד. וואלה, איך בא לי? אתה יודע מה בא לי? בא לי להביא ילד לפני שיהיה לי קורונה. אתה יודע כמה הזרע שלי שווה עכשיו? אני שוקל למכור את הזרע שלי שיקפיאו אותו. כן, אחי, מה זה זרע שלא קיבל קורונה, תחשוב. תראה שעוד איזה 10 שנים? בגלל זה אני אומר, עוד 10 שנים בטח אני לא יהיה מה שנקרא, אני לא אוכל להביא, כאילו הזרע שלי לא יוכל להביא ילדים יותר. צריך להקפיא אותו בבנק ולשמור אותו. אז אתם תראו שזה יהיה שווה מלא כסף פעם. They wanted to bypass it entirely, so Navi put on the back foot for perhaps the first time in this series. אתם יודעים כמה כסף אנשים עושים למכור את הזרע שלהם? Back foot, but not completely knocked out just yet. אני צוחק, אני לא באמת אעשה את זה, אשתי בחיים לא תסכים לי. אם הייתי רווק הייתי עושה את זה, אבל אשתי לא מסכימה. להביא ילד? לא, יש לי עוד איזה 5 שנים ככה. 5 שנים טובות כאלה, קיוב. 5 שנים טובות, ואז נראה. למה אשתי מופיעה? הנה, עכשיו יש לה הופעה. ואני עוד אין לי את הדרכון הצרפתי אפילו. לאט לאט. וואי, עד 6 בבוקר אני אהיה פה, אה? טוב. מקווה שיהיה הרבה מה לעשות. מעניין אותי מי ישרוד, יבוא, ילך, והצ'אט וזה. אוי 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 אוי. אני לא מתחבר לילדים, אני מת לילדים, אבל אני רוצה להביא ילדים שיהיה לי, כאילו לתת להם הרבה זמן והרבה מקום, ואני ואשתי נוכל לגור באותו מקום. כרגע אני לא יכול לגור איתה אפילו. צריך את הדרכון. הלכת לישון ב-5, קמת ב-11? לא, ישנת רק 6 שעות, אחי, אבל אתה צעיר. אתה לא יכול להחזיר את הכבדת, אחי, אז תמחוק את המשחק תמחק את המשחק, או שתחזיר את הסטיקס לדיפולט. אמור לעזור. תראו איך הוא קיבל, איך הוא דומה לחבר שלי? יש לי חבר דומה לו קופי. קופי. Difficult it is to not kind of end up lying to yourself about how often that works, because it's usually easier to remember all the times when it did work and
maybe you don't quite, you know, you're sort of like, oh well, didn't work. עוד מעט בא לי לשחק קצת CS, עוד מעט אני אשחק קצת CS, ואז בערב אני אלך ל-RP, נראה כמה זמן אני אהיה שם. Hopefully somebody's keeping track on it and doing מאוחר יותר, אולי נראה איזה סרט בלילה, או שנראה איזה סדרה טובה. ואז בלילה, באיזה 3-4, ניכנס גם לשחק משחקים כזה עד הבוקר. someone actively applying that way of looking at stats and sort of figuring out the probabilities and all the rest. It was probably Sonic doing it or Device peeking middle on Inferno. אתם באים אליי הביתה? יאללה, תבואו. איזה קטע. אם בדוגרי, להביא סרט מפחיד, יאללה, נראה סרט מפחיד, אין בעיה. איזה מצחיק אם כאילו... בא לי לעשות כזה חברי מועדון, תחשבו איזה קטע, אתם עושים חברי מועדון או סאבים כזה של הרבה זמן, ואז עושים סטרים עם החברי מועדון או הסאבים של הרבה זמן, ואז אתה כאילו מביא אותם, אתה נותן להם את הכתובת באמצע הסטרים, והם באים כזה לשבת איתך ועושים ישיבה ומדברים עם הצ'אט, אבל צריך שיהיה לי איזה 1,000 צופים בשביל זה. אם אני אגיע למצב של איך קוראים לו, של סנקס ואלה מתישהו, אז אני אעשה את זה נראה לי. נזמין אנשים, נשב. יביא עוד מחשבים. אם אני לא אגור בצרפת לפני. מה זה בלק פון? אני לא יודע מה זה. נראה משהו, אל תדע. זה מפחיד בלק פון? לא מז... וואי, לא. יואו, איך סימפל יצא מזה. כן? יש אותו בסרטים? אבל שלום רותם, מה הולך? לא, אז איפה אני אמצא את הסרט? לי אין בעיה לראות סרט בלי תרגום, אבל נראה לי שיש פה, יהיו חבר'ה בצ'אט שירצו תרגום. נראה משהו, נבחר איזה משהו, 10 seconds on the clock, so about time to move for that bomb plant. If it gets interrupted here, it's going to be אפשר לנצח את... This is potentially a good round for NIP, but it could be another heartbreaking one. I don't know how much more they can... נראה מי יהיה פה ב3 בלילה. אם יהיה פה אנשים אם יהיה פה נגיד 10 אנשים וכולם יזרמו, אז נזרום. אמרתי, מה, אילי, על מה? Yeah, and that's got to be so crushing if you're Hampus. לא ראיתי מה כתבת, אילי, לא ראיתי שכתבת משהו. Like what a disgusting way to give yourself a good man advantage in the למה אתה לא יכול situation with לשחק? just a deagle and a nice crossfire set up from underneath heaven. And then there's still... אז כתבתי על הכתבת, על הכוונת, אתה צריך, זה אחי, אתה צריך לעשות או רינסטול למשחק, או להחזיר את הכוונת לדיפולט. יש לך אפשרות להחזיר to default, ואז אתה תקבל את הכוונת של הדיפולט, ואז אתה תעשה לשנות את זה משם, אבל אם זה לא עובד לך אחי, אז תתקין את המשחק מחדש. Playing for a potential full-time spot to say anything other than that about his... כן, SDY מחליף את בומביץ' ומטורף, וכאילו, משחק שעבר הוא עשה איזה 21-2. משהו מטורף כזה. אתה הולך לישון? הולך לישון. הרבה יישברו, אני מניח שלא הרבה אנשים יישארו פה 12 שעות איתי רצוף, אבל יהיה פה תחלופה של אנשים, יהיה כיף, נגיד שלום לאנשים. תחזור. לא יודע למה זה שם לי את הטאמבנייל הזה, עשיתי טאמבנייל אחר, אני לא יודע, אני יכול להחליף אותו? עוד מעט אני אסתכל, במחצית אני אסתכל אם אני יכול להחליף את הטאמבנייל. הטאמבנייל ביוטיוב. כמה נקודות אתם מקבלים? אתם יודעים כמה נקודות לכמה זמן אתם מקבלים? או שכאילו זה לכולם אותו דבר, או שאני יכול לשנות את זה, שאנשים יקבלו יותר נקודות? איך אני... אפשר לעשות את זה, אלא? וואלה, אם לאנשים מספיק יהיה את הנקודות עד הזה, בוא נראה אם זה עובד. ואז יהיה כזה. בסרט המפחיד. So much map control gained so early on, and it gives a lot of time for Na'Vi to walk anywhere they want to go, and with teammates... אם זה אנשים יהיה מספיק והם יעשו לי את זה, אני אמות. It's impossible for NIP to know what's happening. עוד מעט נאכל איתכם ארוחת שישי, נעשה קידוש. סתם, לא נעשה קידוש.
אבל אני אוכל ארוחת שישי פה מול הסטרים. Yeah, if we had those helpful subtitles that you can sometimes get on Netflix or something else, it would just say Swedish. אני לא רואה את זה מנצחים את זה, אני אגיד לכם את האמת, אני לא רואה, אני שוקל ללכת לשחק קאונטר סטרייק, אני אגיד לכם את האמת. That's some fine work. כרגע יש לך 0? This is so wild. I even... הימרת הכל, אבל לא עשינו... עשית פרדיקשן על מי? מי ינצח? אני רואה. אוקיי, טוב. זה טוב, כי אתה מביא לאנשים אתה מביא לאנשים הימור בטוח, כאילו. אתה מביא לאנשים פה נקודות חידה. לא ראיתי שעשית פרדיקשן. אני כבר עייף. יאללה, אנרגיות, יאללה. הם מעייפים אותי בגלל שהמשחק משעמם. יש פה, בוא נראה רגע את הסטרים השני. גם פה הם בדיוק. טוב, בטח זה ייגמר קצת יותר איטי, אז אחרי שנראה את נאבי מפרקים את... לא שמת ניפ, אני רואה מה שמת. אתה נאבי. 4 אנשים שמו נאבי, זה נקודות חינם. פתאום נאבי מפסידה. מה הוא שם ניפ? אני רואה שואל 1 ואני רואה 1 נאבי ו2 ניפ. כן, אני רואה את הפול. אני לא רואה את הפרדיקשן. למה אני לא רואה את הפרדיקשן? You know, he had a kid a couple of years ago too, so I bet that's it. You know. שמת אחד זה? שמת על ניפ? וואי. Similar thing. Berlin, nice. בוא נגיד שהתראות קוליות אתה לא תעשה. בטוויץ', חבר'ה, בטוויץ' יש את כל הפרדיקשנים. איזה סתום אתה. איזה סתום אתה אלעד. Not connecting, and they're going to get the bomb plant on the inside. Rez in trouble. Simple swings to take the fight, and mid-air they catch S-Tag, and there's a little bit of a fight for Hampus, and he gets both of them too. Oh, what an important round. Hampus coming up with the goods. זה היה באמת סיבוב חשוב, אבל לא נראה לי שהם יחזרו. תשמע, אם פתאום ניט מביאים את זה, אלעד, אני נקרא בצחוק. ושמת אולין, כמה היה לך? Yeah. But once these kills come out, I feel bad because all I'm thinking this whole time when it gets into a 3-on-2 is like, that's a great spray transfer. Shout out to Hampus. כמה שמת? When it gets out 3-on-2, the only thing going through my head is like, how's NIP going to lose this round? I know. Like, how's it going to happen? Yeah, I know exactly what you mean. אני אפילו לא רואה את הפרדיקשן, אני לא יודע איך לתת לך את זה, אחי. לא יודע איך לתת לך אפילו את זה. וואלה, אם הם לוקחים את הסיבוב הזה, נאבי לא יהיה להם הרבה... לא. לא יהיה להם הרבה כסף. סופרם יכול לתת לך? הוא פה שיחסית. סתם, אני בא לי לראות את המהלכים החדשים. מקודם נאבי הביאו בוסט באוברפאס שלא ראיתי בחיים. בוסט חדש. כל הצ'ק היה זה. אני בסדר גמור, אחי, אומרי. למה אין PR? דיברתי על זה כל כך הרבה פעמים, אחי. אין לי מה לעשות ב-PR, אחי. שרת DM, מה אני אעשה שם? אתמול הסתכלתי על הסטרים של פרטיזן, ראיתי איזה 10 ביפים. שיניתי את הכותרת. ולא שיניתי אותה, אבל. Hampus down at the end of the round, but 40 seconds on the clock. Simple has managed to sneak really far back in. Rez, he is looking. Oh, he knew. All right, good. זה PR, בטוויץ'. I don't know if they saw the gun barrel on bit, but Roland's going to get the kill anyway. And SDY trying to get through, and so is Simple, but both of them get stopped hard. Okay. And that's a good round. היה סיבוב מאוד חשוב. NIP
They're picking it up Okay, a okay. little bit more. I mean, this is way different than it was on Overpass at the very least. Yeah, and this is the first real chance they've had to grab the horns of this קיצר, אין לי match, מה take לשחק control שם, and אחי, start feeling a באמת, little bit more כאילו. comfortable. They have to win this אין לי מה next round. לשחק It's going to שם. be a small investment. Scout on באמת, Symbol, כאילו. some maybe upgraded pistols, picked up on a few other players. Let's see what NIP can turn this into. That's 2 rounds straight. Maybe they can reverse their לא, שרת שרונן יהיה מלא בילדים בני 14 Starts right here. שזה עזוב אותי. Bit opens the door, spam down by Hampus. Good lineup. Good aggression behind it is going to take down a second. לא באתי, תן לי לבנות שרת משלי, אחי, אני בזי לייף, אני ראש העיר, נותנים לי את כל האפשרויות לבנות את השרת לאט לאט. מה אני צריך עכשיו ללכת לשרתים אחרים? אחלה מתכנתים, כולם שם נותנים מענה מהיר, צוות מטורף, באמת צוות טוב. גם יש בעיות בהשרת, אבל לאט לאט נטפל בכל הבעיות, לאט לאט נעשה את כל הדברים. מה לעשות, לאט לאט אנחנו נטפל. אבל לפחות יש לי שם מילה. אני לא חושב שצריך לעשות הגבלת גיל לכל דבר. צריך לעשות פשוט להסתכל על איזה PR, איזה תפקיד, מה הבן אדם רוצה לעשות, ולהתאים את זה גם לסגנון של הבן אדם, גם למה שהוא רוצה. קיבלת החזר? אתה רואה? אצלי יש החזרים, יש הכל, מפרגנים. הנה, עכשיו אני רואה את הפרדיקשן. עכשיו אני רואה את הפרדיקשן. אני רואה ששמת 380. כן, אנשים איכותיים, מענה. שאי אפשר להכניס את כל הדברים שאנחנו רוצים. שבוע הבא יהיה כבר אקדמיה של עריכת דין. כבר הכנתי אותה. כן, יש שידור גם ביוטיוב וגם בזה. למה? היוטיוב יישאר פתוח עד שאני אחליט לעשות סדרות או לעשות איזה משהו שאני לא רוצה להראות ביוטיוב. או הימורים, נעשה הימורים גם היום. וואו, צ'אט, יהיה הימורים היום. וואי, קופירייט לא אכפת לי, כי גם על זה אני מקבל קופירייט, אבל סרטים ודברים כאלה אתה מקבל סטרייק, אז לא בא לי לקבל סטרייק. וגם הימורים אתה מקבל סטרייק. וואי, חבר'ה, הולכים להמר היום, אני מקווה שמטבוחה יזרום איתי בלילה. נעשה משהו יפה. הבאתי עוד מכה, לא ראיתם, אני לא יכול להראות. אני לא יכול להראות כי אני בטוויץ' הבאתי מכה אחי כפול 1000. קיוב. טעית? אתה ראית את הכפול 1000? אני לא זוכר. כן, הבאתי $400 מ-40 סנט. אתם רוצים לראות את זה? אני מפחד לקבל סטרייק אבל. נראות לכם? נראה לכם רק את השחייה, רגע. נראה לכם רק את הסוף. Even the rounds that are not like that, they're finding just an absurd amount of openings. Even when they're a man down, like in that forest story, right? They might not come out and construct. עוד מעט תראה לכם בלילה שזה. They are really far ahead. Yeah, and they know how to use it. They know how to move around it from different positions. Upper rush, change of the pace, try to knock out punch. ראיתם 401. מי שרוצה שילך לוידאוס שלי בזה ויראה את הסוף של השידור האחרון שלי. שמת על נבי אם אתה מפסיד אני מורה, זה יהיה הכי מצחיק בעולם, הכי מצחיק שיש. אם זה קורה, אני מת. לתת למטבוחה 150, האמת שהכנסתי הרבה כסף, השארתי 300 בצד. אני אתן לו 50, ואז נראה, אני לא רוצה לתת לו הרבה כסף כי הוא... עדיף לי לתת לו 50 ושישחק ליד
מאשר לתת לו 150 ושהוא יפסיד אותם ואז איזה באסה. שיעשה 50, יחזיר לי, יפסיד, אני אתן לו עוד פעם 50. כן, אבל שרון ברור, אבל זה, אתה יודע, זה כרגע זה ככה, גם אני אתה רואה שאני לא נכנס לשרת 10 שעות ביום, אבל ברגע שאנשים ייכנסו וברגע שיהיה הרבה קהילה ויהיה הרבה מה לעשות, אז אתה תוכל להיות שם הרבה יותר זמן. זה בנייה של שרת, זה בנייה של שרת, אין מה לעשות. בנייה של שרת. כן, אני רואה את הפרדיקשן. אבל אני לא רואה את ההימור של אלעד על הליפ. Tucks in, that's when SDY pounces. I think איך בא לי להרוויח היום כסף? NIP flash, what a great double kill. איך בא לי להרוויח היום And בהימורים? now the pistols are starting to come alive. Simple's in the upper bomb site though. He grabs 2 more in return. 2 על 2, They heard the סיפר offering out from ואלקטרוני. Mini. Another smoke goes down. אם אני במצב של אסטג ורז, אני עושה במכנסיים כאילו. אני עושה במכנסיים. תראו איך הוא מספים, כי הוא עושה במכנסיים הוא מספים. 2 versus 2. One of the better opportunities here for NIP maybe to pull up some kind of a round. כן, כי אין מספיק אנשים שימרו כנראה, לא? That is Rez thinking about it. Does like that head of his, so doesn't really want to stick it up. Something he wants to hold on to. It's a good looking head too, so I איזה don't really קטע blame שהם him for it, סיטי but והם here לא we פורצים go. אותם. He's gonna risk it regardless with the deagle. כן, אתה חייב לפרוץ Really אבל. fast right here because there is no kid currently in כן, play אתה on חייב any of them, לפרוץ so אותם. there's a chance to get up and it's gone. סימבל בא עוקץ אותו שם ולהתראות. 8 to 4. Well, at least Navi doesn't get the teddy bear prize. לא, אני יודע, אבל תסתכל. Real אתה רואה? אני רואה רק על דווי אף אחד לא שם על דיפ כאילו? בסוף? into the corner. Good find for Rez at the end of the day. You know, I went and researched whether or not that was ever a thing. Whack-a-mole with real moles? Yeah, Of course you did. And What'd you it's find? Okay. never, that never happened. All right. Which on the one בוא'נה, hand, is תשימו probably על good, דווי, המפגרים, זה פרי בדי. just imagine like in the 1600s that it was ancient. I'm sure there's someone way בלילה שנעשה הימורים, נעשה הימורים על ההימורים. with real moles. כמו שרושטיין עושה. Timeout called. First for NIP on Nuke. נעשה כאילו נביא בונוס, ואז נעשה האם הבונוס יהיה אובר כפול 100 או אנדר כפול 100. אובר כפול 50 או אנדר כפול 50, דברים כאלה. They did get 4 total rounds on Overpass, so the score נעשה was כאלה. kind of tied from that first map. Let's not get ahead of ourselves, Anders. No, you're predicting. תשמעו, אם נינג'ה לוקחים פה 3 סיבובים, גם אין להם סיכוי. Could be. אין להם סיכוי. Well, round number 13 is coming up. NIP have some more money to mess around with. So אני הקפיצה הזאת אף פעם לא מצליח אותה, לא יודע למה. Bit quick. רגע, יש לי מישהו בדלת. It's gonna make that רגע. electronic in mini. Look at the ridiculous amount of map control they have. Hampus the only one here who can stop it, and he will. That's a nice double kill. They lost control of mini and the lower part of the map, and Hampus still came up with a double. That's actually amazing. Well, again, that's also kind of the good round from Hampus. Triple kill so far. Nice one from S-Tag. That's also, this is like the second time we've seen Navi try and pull off this, like, pull attention in this direction and let us walk across yard without the wall of smokes to get to secret. But when you're doing that, obviously, so much of your attention is going to be towards locker, towards heaven, to make sure you're not going to get peeked or you can take that fight. That Hampus's position is just very, very strong. Normally, when there's a smoke wall there, there's flashes, there's Molotovs. People are hard clearing that. Hampus got the luxury of just chilling. How many kills does he have, Hampus, right now? Quick guess before we get back in. I would say 7 or 8. Yeah, that's what I thought. Okay. 17. Oh. That's crazy. That I did not notice that either. No, he's been doing God's work, hasn't he? Yeah. Which is awesome to see because that was one of the standouts, highlight thing for us yesterday. We're so excited about it, Yeah. and it needs to be for NIP for the rest of the tournament. I'm so back. good to see him back there. Mickey, He marvelous. did enough to take down Navi.
doesn't מה seem הולך? still. They need this NIP to move forward. Well, part of the conversation הם for ניצחו NIP, נבי? even the desk לא, highlighted לא as well ניצחו. before the series is how deep the firepower goes on NIP. איזה Like, yeah, נייט. great having Hampus and S-Tag the way you performed yesterday, but you think they also have אחרים לא הצביעו, הם פריירים. especially Rez, who can also pop off at any moment. So נקודות it חינם. goes deep, and at the moment Navi's neutralizing and shutting down all. איך אני אוהב את הקיר הזה של הסמוקים. And they really are, but if you can have a couple of breakthrough performances, even in an absolutely insane game like this one, Yeah. that still should prove something. That still should be something to look forward to and say, okay. כן, הלייב נראה הרבה, עוד לא ניצחו, אבל נראה לי שנבי ינצחו פה. But there is something to work with here. Hampus, 18 kills now. He's ראיתי ששיחקת היום קצת קאונטר סטרייק, צ'יטה, אל תחשוב שלא ראיתי. down here towards the ramp room, and he's going to quickly escape, and that's no problem. That's absolutely fine. S-Tag אני אגיד לך למה, בגלל שב-CS זה לא כמו שאתה משחק עכשיו שאתה עולה למשחק. ברמות האלה זה כמו שחמט, כולם פוגעים טוב, כולם טובים. ואז זה כאילו איך אתה מזהה את המהלכים של היריב שלך בגדול. איזה ליינאפים אתה שם, איזה זוויות אתה תופס, איזה הימורים אתה לוקח, של איזה סייט יתקפו אותך. פשוט נבי מאוד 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 חכמים בדברים האלה, וכל שחקן שם הוא עם אינטליגנציה מטורפת של CS. פלוס יש להם את הסקילר הכי טוב במשחק שזה סימפל. מבין? הנה, עכשיו זה קרב עליים. אתה רואה? קרב עליים. נשארו על 1 על 1, ו1 על 1 זה עליים בסוף. מתי יש את הריסטרים בוט? עשיתי פעם אחת, ניסיתי, ועכשיו כאילו אמרתי יאללה, אם אני עושה לייב 12 שעות אני אתחיל קצת יוטיוב וטוויץ, ואז בלילה, יותר מאוחר, אני אסגור את היוטיוב ואנחנו נמשיך רק בטוויץ', כי אני רוצה לעשות המון דברים שאי אפשר לעשות ביוטיוב, ואני אקבל עליהם סטרייקים. נבי ניצחו את המפה הראשונה, ועכשיו מפה שנייה ניוק, 8-6, סיבוב אחרון לפני המחצית. לא רואה את נינג'ה חוזרים פה, כי הטרור סייד מאוד קשה פה, ונבי מטורפים במפה הזאת. אבל בוא נראה. לא, אבל הוא ידע איפה הוא, אז הוא בכל מקרה דוחף אותו. השאלה, הוא ידע כבר איפה הוא, אתה מבין? אז הוא בכל מקרה דוחף אותו. השאלה איזה טיימינג הוא בוחר להפיק אותו. מי ששומר על הפצצה, שזה היה אלקטרוניק נראה לי או פרפקטור. השאלה באיזה טיימינג אתה בפיק. הוא בחר בטיימינג מסוים, הוא כבר היה עם ליינאפ על הראש עם הכוונת, ממש יפה, אז הוא תפס אותו. מה לעשות? רואים דווקא רעש הנה, ראית? אסטג מעיף אותם. אתה מבין, נגיד בכזאת סיטואציה, מה שהם ניסו לעשות עכשיו, לא משנה כמה נבי טובים, לא היה להם מה לעשות. גם אם אני הייתי עכשיו עם 4 אנשים ב-CS, סבבה, ונבי פורצים אותי ככה, ואנחנו עושים את אותו דבר, כל אחד יודע לזרוק את הסמוק, כל אחד יודע לזרוק את הפלש, כל אחד יודע לעמוד בעמדות האלה. איים פה, אתה רואה בסיטואציה הזאת ש3 מכוונים עליך ותופסים לך את הזווית, אין פה הרבה זה לאיים. איים זה יותר במצבים של 1 על 1, של אתה יודע, פתאום אתה מביא איזה קלאץ', זה כבר משהו אחר. אבל ככה, אתה רואה, סתכל, הוא יודע שהוא שם, הוא משאיר את הכוונת על הראש, עולה לאוף אנגל, הוא עלה למעלה כדי שהוא מפיק אותו, הוא לא ישר יצא לו על הראש, אתה מבין? הוא יצטרך לעשות את זה עם האחבר, הוא יצטרך לעשות למעלה עם האחבר. והזמן הזה שלוקח לו לעשות למעלה עם האחבר, הוא כבר שם לו את 2 קליקים בראש. זה מה שנקרא מהירות תגובה. מה שאין לי בגיל שלי כבר, אתם מבינים? למה קשה לי כבר לשחק CS? תראו, קולון זה אירוע מטורף. תראו איזה עריכות יפות הם עושים. תראו, Liquid are one map away from their first major finals. תראו איזה עריכות יפות, תראו איזה השקעה. איזה יופי של עריכה, מי שעושה את זה גאון, באמת. גם הצילום יפה רצח, גם הצבע, תראו איזה צבע הם עושים למשחק, תראו איזה זוויות. איך שהם זזים, אז המצלמה טיפה נמרחת. תראו איזה וואן.
איזה יופי. איזה יופי, ממש יפה. כן, זה לא פחות מה-NBA. כל מה שיש עליו הימורים יהיה שווה הרבה כסף. בוא'נה, זה סימפל בליקוויד. אני יודע מה זה! יואו, זה מטורף! תראו. ונורסקופ. מטורף, אני זוכר את זה. This is not FPL, this is a major. מטורף, ראיתם איך הוא קפץ? תראו, זה על סימפל נוצר הפליינג אופ הזה, כי הוא קפץ למטה מהאבן ובאוויר נתן למישהו נוסקופ, ואז בא לו מישהו מול ב-B, מיין, ונתן לו עוד נוסקופ. זה היה מטורף. מטורף. יש הימורים? בטח, יש מלא הימורים. אפילו בסטייק, באתר שאני מאמר נראה לי אפילו יש הימורים על הדבר הזה. מלא הימורים. כמה? נראה לי 8-7. 8-7. למה רשום PR בכותרת? שינו את זה את ה-PR בכותרת, לא? לא יודע למה. אני שיניתי את זה, אני יודע. או שזה עדיין שם. למה? אז הנה, Z לייב. למה PR? מה כתוב? An 8-7 half, favoring the Navi side, and they do still look like they are well in control of this game. למה לכולם יש חדשקונים? אני לא מבין את זה. Life out of the Swedish scene, most especially led by the captain of the team, Hampus. גם סימפל. סימפל זה מהשומן, אבל מהשומן. I don't know, a lot of people might be doubting that at the moment, but it's impressive. Prediction call round? לא, איזה אחי. בוא לא נגזים. איזה עבודה קשה. The next closest is SDY, 14 kills with 13 deaths. קשה לעשות prediction Hampus call. logged an effort in that first half just to keep their head barely above water. Electronics going to find the opening kill. That's on to Brolin, who continues to have some very unfortunate rounds. Hampus is gushed up down the line. He'll still continue to take that fight because it's a headshot angle, but brutal way to start the game. Simple backs off. ביט שומר את המקום הזה מדהים, אבל הוא 3-10, הוא לא טוב עכשיו, אבל הוא שומר את הרמפ, מפחיד. Something to also look at, but he might be able to make up for it here in the second half. Now that they're on that אמפוס במשחק טוב. losing Brolan early on, definitely not great either for NIP. Perfecto is there with the duelies to drop Campus. As you pointed out, he was very low from earlier. Simple going to be taking the זה מה שאמרתי לכם, Wow. Bit is going to be אתם found. רואים? They could maybe get a bomb plant if they're lightning fast. Now whether or not they could זה, עכשיו שהם מדמינים את הפצצה, אומר שיהיה להם ביי, סיבוב הבא, לא משנה מה. השאלה אם הם החליטו לקנות או לא. We'll see. Can't surely stay inside of the bomb site. Simple. He's not even waiting for the team. They didn't even have enough manpower to do anything really. You could see that they knew the doors were covered. They didn't want to open any of those up and try and bail out. And I mean, you're just kind of לא, אל תעשה prediction כל ראונד, אל תעשה prediction כל ראונד. 9-7. אתה יודע איזה טירוף זה, אחי, לעשות prediction כל ראונד? To stay safe for that round. Both pistol rounds for Navi. You're on nuke. אתה רוצה לעשות prediction כל ראונד? תעשה prediction כל ראונד, יאללה. זה כסף קל אבל לדעת מי ייקח. תעשה, יאללה, תעשה. תעשה. יש לך אישור ממני. אבל רק אם אתה נשאר פה כל המשחק ועושה, אין פה עוד הרבה סיבובים. זה עד 16. תעשה, יאללה. It's not that uncommon, but I want to see them punch back early on. Yeah, let's see. Auto shotgun on bit. Talk to me about this, Jason. Well, when you're having a rough game, 3-11, and the precision isn't quite there, why not go for the spread weapon? אבל תרשום שזה ראונד, עכשיו זה ראונד 16. ראונד הבא יהיה 17, תרשום איזה ראונד. Oh, yeah, there's one. It's only going to be the double, but still, it has a nice impact. אני גם לוקח הרבה פעמים את ה... ראיתם שהם קנו אבל הטרור, אבל הם כבר רק עם שתי אנשים, אין להם מה לעשות יותר. SDY waiting, he'll step that Molotov goes too deep to stop his peak. Doesn't even need to put it out with the smoke. He's going to wait. Bomb being planted and another 4-on-2. Another 4-on-2 where the NP players don't really have an option of where to go. Yeah, it's one thing you have sort of one strategy for putting the bomb. זה ראונד 16 אחי, זה עכשיו אתה עושה לראונד הבא. Scenario that you can actually navigate.
Electronic on a couple of kills there. סבבה? ההימור הוא לראונד הבא, לא לראונד הזה. Trying to fight his way out of that bomb site. סבבה. A little bit of doubt in the minds of Na'Vi. Not going to be relevant in this round. הפרדיקו. And it will be 10 to 7. So it's a יאללה, שימו קצת נקודות. decent half right here. תראו איזה זווית. איזה יופי, איזה יופי הם עושים את זה. כל הכבוד להם, באמת כל הכבוד להם. הנה, רגע שנייה. רגע! They need new sounds. Okay. Need him to be a little bit more powerful. Yeah, like a deeper baseline. Like you need to feel that. Okay. Need to feel it like a deagle, like a one dig, that feeling you get, or like the op in the arena feels like Exactly. it vibrates the building. Maybe make it so players explode. Yeah, you want to add death effects to the game, Anders? Is that what we're talking here? I take it back. Okay. But a nice deep. That's what you want. Shotgun-y feel. Yeah. Doesn't have the right impact. Dualies for Brolan. AK on Hampus. I feel like most of the time when we see this one AK buy-up, it doesn't have the desired effect. But I guess If you're going to put on anyone on NIP right now, it'd obviously be Hampus. yeah. Oh, and they know the nade softened up Rez. Simple can even hear the reload. Timing is everything. Hampus is dinked. Oh, what a jiggle from Rez. Hampus is coming back. Simple knew it. He was going to wait for it. Now, there is one up on top of Silo that he's got to be worried about that he hasn't seen quite yet. Rez wrapping around. Great shot. Great shot activated by a flashbang. S-Tag falls. SDY is able to find Rez finally at red box, and it's a 3-on-2. But a chance for NIP. There is, and they can find another rifle on Plopsky as well. And still have 40 seconds, so there is something to be worked with. זהו, הביאו לי אוכל לשישי. There is no אפשר, זהו. יש לי את כל הדברים לסטרים. אני לא עוזב את הכיסא, זהו. So against the MP9. חבר'ה, מי לוקח את הסיבוב? רגע, אני לא רואה את הזה. Down to under 30 seconds. So ראונד they 17. take this fight, you know, שמתם נאבי. get the bomb down and then see if they can win it from there. But נאבי רק עם... זה 3-2, נאבי יכולים לקחת את זה. אוי אוי אוי. catching it, Bit's gonna אוי אוי אוי. They don't have the utility to clear this corner on Perfecto, but they have the right idea. Going to be jumping into it. Perfecto gets one, but he has traded right away. 8 אחד על seconds אחד. on the clock. And SDY, he's close enough by. There's nothing Plopsky can do right here. Oh wait, is he going to come in? Surely he's coming right up the blend. Yo! There it is. נאבי I לקחו. thought he maybe was יואו, מי הרוויח? from SDY. Yeah, certainly was. מי הרוויח? Half second earlier just to relieve some of the stress on the rest of us watching, but handles the 1v1 well up the vent. Good plant from NIP. יואו, איזה מזל יש לכם אבל, איזה מזל יש לכם שהוא התמין לפני. Bomb plant. NIP's happy with that round, for sure. איזה מזל יש Oh, לכם. absolutely. Yeah, this is super well played. No, איזה מזל a lot שהוא of התמין things had to go בקדימה. differently for this to be an NIP round. 11 to 7. 4-round gap. 11 to 7. In terms of the numbers alone, absolutely doable, but they need somebody to join Hampus. Most likely candidate at the moment is Plopsky. יאללה, ראונד 18. They got a couple of people שיטה that- פה מדפקד, כל הכבוד, כל הכבוד שיטה. But it can't just be Hampus. No. אבל סגור פרדיקשן, סגור פרדיקשן כאילו מהר. For me, the next likely candidate, although doesn't seem like he's anywhere close to being able to power up to that level, would be Rez. Someone who's been great for NIP. מבין, אני עדיין יכול לשים את הפרדיקשן. אתה צריך לסגור את זה מהר יחסית. You'd love to see him find that swagger and confidence to help NIP fight and contend for this map. I mean, you have Rez אתה לא יכול לסגור את הפרדיקשן? you know, potential superstars of the newer generation of Swedish Counter-Strike. They're both on the same team finally. Yeah, אוקיי, אוקיי. small miscue there. ניפ, בוא נראה. NIP's going to be happy to wait that one out. לא, אני לא אומר לסגור, אני אומר כאילו תן לאנשים שהם לא יוכלו להמר עכשיו, שפתאום שחקן מת, ואז אפשר להמר. כמה זמן יש להמר? דקה? It's a lot of props Strong words. over to Brolin. כמה זמן יש להמר? דקה על הפרדיקשן? Having some מאז שאתה פותח אותו? his חצי own דקה. style in this team at the סבבה, moment. סבבה. As we mentioned, still early, and in the time he has been able to be there, Hampus has kind of stepped out as well. Yeah, that's true. But they don't have time to fix that problem, right? That has to be fixed right now in the tournament. Hampus to open it up, taking lame, down that's Simple up. no less. Strong start here for the Swedes. 25 seconds. Brolin gonna get traded. Up on that hut, still playing in order. What a Molotov to put down. They can't do anything about it. They have to just run through if they want to do it. S-Tag, that seems crazy, but it's the only thing they Navi. can have done. Electronic will shut them down, but
Otherwise, they just concede the round. נאבי. לא, 30 שניות זה בסדר, Having a סופר. really rough game, and he even comes up the vent, just excited to get a couple kills at the end, and he's the one who goes down and allows a צ'יטה, אתה התחלת את זה ואתה רוצה להפיל את זה עליו עכשיו? That's funny to me. Sometimes life just. איך אני משתף גם ביוטיוב וגם בזה? עם ריסטרים, אחי, אמרתי לך. מה קורה, אופנון, אחרי זה נשחק קצת? Thanks. אחרי זה נשחק קצת? It's the real reason to learn German is so you can catch up on some of all the crazy words that. חבר'ה, אופנון פה יעזור לכם, בסדר? בסדר. All 5 players for NIP inside, and this is a ramp hit. Hit, you're gonna get your chance, my friend. There's one. Nade is out. בסדר, אז ב9 אחי, אני סטרים 12 שעות, בטוח היום, אפילו בלילה אחי. בלילה אם אתה רוצה לתת סשנים אפשר. They're well aware Navi that they've lost this part of אני the map. פה Are they aware that S-Tag's under heaven, though? עד זה. יאללה, They're תעלה aware it's אליי. a possibility. Yeah. Hampers would love a fight. חבר'ה, לא פתחתם prediction, מה יש לכם? Be something of a start. Yeah, this is so scary because if he יאללה, אופנון, takes תעשה the fight גם... towards control, he's gonna get traded. Oh, there was an opening. Bit is out of there, but he just runs and guns with the M4A1. He obviously wanted to find a kill, find an engagement, יהיה לילה ארוך אחי, and כן. maybe force a player off the upper bomb site, יהיה but לילה this play ארוך. now gets telegraphed. אין לי, אבל אולי אני אוריד. במהלך הסטרים הזה אולי אני אוריד. Electronic gonna be taking the kill on Bobsky and S-Tag. אתה לשחק פול גייז? יאללה, אולי נשחק גם פול גייז, אין מה לעשות, זה סטרים ארוך הולך להיות. 30 seconds. נוריד בערב They פול are- גייז. well, they're coming for it every which way. SDY will drop. בזמן שאני אראה סרט, And now we're taking some really good steps מריצים forward טורניר, towards אוקיי. ending this map and יש taking the טורניר? over NIP. אני יכול לזכות? יו, כמה הימורים יש היום, חבר'ה. אני אלך גם לקזינו בזה, אני אלך גם לקזינו ב-RP, אני גם יאמר אצל אופנון, וגם אני אלך בלילה לסטייק להמר It was a ב... good pick for them. They just need to clean up some of the play they've had on the CT side recently. סגור צ'יטה, סגור. It's a great map for us, obviously. ראונד קודם, נאבי ניצחו את כל הראונדים עד עכשיו. Obviously now, they seem to ניפ have לא הביאו ראונד. gone over some things and got everyone moving in the right direction. המחצית נגמרה 8-7 לנאבי, מאז נאבי לא נותנים להם לנשום. Navi don't want to have happen. If you can have even one or two maps that they're not super confident on, you can maybe לא do נותנים להם something לנשום. in a veto process against them. You can try and see if you can win. on אמפוס getting משחק the טוב map at the אגב, right time, which הוא honestly, משחק I טוב. thought even Overpass might be that map for NIP, but that's אבל not to be the case. SDY Double בא, spray. הוא רוצה, הוא כל כך רוצה את המקום, הגמר זה קולון אחי, Molotov there to זה קולון. Ron Oh Hutton. no, he מחר יש לך זה, מחר יש לך רבעי גמר וזה, גמר ביום ראשון, זה קווליפייר, היום 2 עולים, היום 2 קבוצות עולות. Goes around, comes around. Yeah, apparently. אני לא מאמין שלארנב שלך קוראים נבי, אבל זה שם של ארנבים נבי, כאילו יש הרבה ארנבים שקוראים להם It's נבי. over. Hiding behind the smoke and squeaky פרס door. גדול אחי, יותר ממיליון It's לדעתי. SDY, just to point it out, he's up to 21 kills. זה לדעתי קולון זה המייג'ור הכי... The better- I think he's gonna have תחשוב שהאיצטדיון סולד אאוט כבר מלפני שבוע 22 של now for הגמרים. SDY. אני רואה את הצ'אט של היוטיוב אחי, אני רואה את הצ'אט של היוטיוב, למה לא? Another 3 kills with 30 seconds to go. He's, oh, he had the right idea, but the timing was off by maybe less than a... אני רואה דרך הריסטרים את כל Will הצ'אטים. catch him. Either way, that was going to be a nearly impossible round. So $400,000 הטורניר? 7. Part of the tragedy of this game, I feel, is like זה שם לא on their מקצועי, two sides, NIP's had זה to שם work לא so מושקע, hard זה just to כאילו מצאת את הארנב, לא תכננת לקחת אותו kills מלפני. that just don't even- כאילו ראית אותו, ארנב, בוא ניקח אותו הביתה. 5-on-3, 5-on-2s, they're not giving you any- או שכזה הלכת לחנות חיות, Just they're very, אמרת מה אני very אביא focused, very דגים, strong fundamentally. אוגר, מה בא לי, ארנב. איך נקרא לו? נבי. This gets to the awkward part towards the end of נבי the נעלבי. series, where I kind of got to mention we praise so much. לא, נבי מביאים אותם פה ממש בקלות. מה המשחק הבא אגב? אינז משחקים משחק הבא? Today at the moment across the two maps and nukes yet to be finished. יש אינז נגד G2 נראה לי. משחק מטורף, אני רוצה לראות אותו גם אגב. And honestly, a lot of the really cool stuff for NIP, אחותך הקטנה, היא מטפלת בו. you know, once they got into those 3v3s or 4v4s, כן, נגד G2. on the map, and they- אחרי זה, they could אחרי המשחק הזה, big the offense. בטח יהיה איזה הפסקה של שעה, אבל. ואז נעשה קצת CS Like there is no בהפסקה הזאת, ואז map נשחק. space for
ואז נראה. Hampus or anyone else to make those kind of calls right now. It feels like they're getting locked out before we get to the part of the game that NIP. יאללה, פרדיקשן על מה? על הראונד הזה? יש ישראל נגד אוקראינה היום? משדרים את זה? וואי, אני חייב לראות את זה, חייב. חייב לראות את זה. יש שידור? אלעד, תברר לי איפה משדרים ישראל נגד אוקראינה, אני חייב לשדר את זה, אחי, אני חייב. הנרקס, שושה, נרץ, הם קבוצה מטורפת. תמצא לי מעכשיו, אחי, אם אתה יכול. אם אתה יכול למצוא, זה יעזור לי מאוד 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 מאוד. אני חייב לראות את זה. חייב. Hard to imagine that stage without Na'Vi at this point in time. 23rd round coming up. Some MAC 10s, some Galils on the side of NIP to try and see if they can find counter strike, אחי. Hampus gonna do a little bit. אבל יש לנו קבוצה עם שחקנים כאילו שטובים, שחקנים שיש להם פוטנציאל להגיע לרמות הגבוהות. ופה אגב, במשחק אחרי זה יש לנו שחקן ישראלי שמשחק, שקוראים לו ספינקס, והוא משחק בקבוצות האלה, הוא פשוט בקבוצה שנקראת אנס. אבל יש נבחרת ישראל ב-CSGO. יש היום גם נדל, יש עכשיו נדל, לא נדל, ג'וקוביץ' בטניס. מעניין אם הוא ניצח. Now, trigger discipline could net him 10,000 kills here. Oh, they line up. They line up again. 3 and almost a fourth. You said it. Maybe the best chance for NIP, and even that is not enough. Klopsky alone here with the org in a 1 versus 2. Man, they've had some opportunities. They've had, I mean, they started that on overpass, that 2-1. בוא'נה, יש, הלוואי שהייתי יכול לראות את זה גם, תאמינו לי. איזה באסה עם הנה, נאבי ניצחו. איזה באסה עם הזכויות יוצרים האלה, אם עכשיו הייתי יכול לראות את הטניס, זה היה מפחיד. טוב, בואי אני אשחק קצת CS בעצמי. מתי מתחיל המשחק? בוא נראה מתי הם יגידו. One of them will face Na'Vi in the upper bracket final for the group, and they're looking unstoppable. Headed to a break, we'll be back. אני מת לראות את G2, אבל בסדר, אנחנו נחזור לזה. אתם תגידו לי שיש, בינתיים אנחנו נשחק קצת CS. נשחק קצת CS, ואחרי זה... יש עכשיו משחק טדיס, ג'וקובי ב... למה אני לא רואה את המסך? אוקיי, יש ג'וקוביץ' נגד נורי בווימבלדון. תודה סופר, בוא נעשה קצת חיבובים ובוא נעשה קצת ריטייקים. למרות שאני לא חם בשיט, תזייגו אותי, ולאט לאט אני יכול להתחבר. תראו, אני לא יכול להוריד את זה. שיפטי? מה רוצה לשחק? שכר במדיות? רק בכלא RP ו... מה? אני יודע מי זה המסחר למניות הזה, אני יודע על מי אתה מדבר. אני לא מאמין בבורסה, אחי. אני חושב שהבורסה זה משהו מאוד מניפולייטיב, מאוד... איך אני אסביר את זה בזה? איך אני אסביר את זה בצורה מסוימת? יש דבר שנקרא הרצת מניות, סבבה? יש ב-CSGO, אחי. אלעד, ב-CSGO... אין לי מקום? יש לי מקום. למה הוא לא על מסך מלא? איזה קטע. רגע, אני אשנה אותו שיהיה על מסך מלא. חכו רגע. זה בגלל הווידאו. זה בגלל שזה לא על...
האומגה, אחד מהם לא שרמוטה. עכשיו אתם תראו את זה על מסך. אני אשחק על 16-9, אבל בסדר. אני אשחק על 16-9, זה בטח יצא לי מהמשחק גם. עכשיו אתם רואים את זה. לא, הייתי מוכן. בורסה, תראה, היה לי תיק מניות. הייתי קורא ספרים של וורן באפט פעם, שהגישה שלו זה לעבר על חברות מאוד חברות שהן כאילו מתעסקות בצרכים בסיסיים של האדם. בדיוק. מסחר יומי, אחי, אין לי זמן לזה, להתעסק בזה, לעשות את זה, לשבת על זה, גרפים, שמגרפים, בלגנים. זה בלגנים, אחי, אני לא... וואלה, הוא ימות. 3, 4 ו... נפיק אותו שתינו. אין לי פלאש, אין לי כלום. איזה 2 וואנים. איזה 2 וואנים הם קיבלו אבל. כן אחי, אבל זה פול טיים ג'וב שלך, נכון? זה פול טיים ג'וב שלך. משחק ב-9:45, נו, ב-7:45, אז תמצא לי לינק אבל. תמצא לי לינק. קיצר, עדן, זה עולם שמי שיודע מה לעשות בו ויש לו זמן להתעסק בו, אפשר להרוויח שם כסף, כן? אפשר להרוויח שם כסף, אבל כסף זה לא תשמע, אתה רואה אותי מהמר וכאלה, אבל כסף זה לא המטרה שלי בחיים. כאילו, אני לא רוצה לשעבד את החיים שלי על דווקא לעשות את הדבר הזה, אתה מבין? לא, אני מת. לא, הוא קיבל דינק, וגם הוא קיבל... לא, רק פאניקס. פאניקס פה. בדיס, סבבה. יש שם מישהו, לא? האפס והאוואפ שלי לא מסתכל לשם. סבבה, אני מסתכל ברבע לזה, אנחנו פותחים את השידור של ישראל. עד אז אני אעשה קצת זה. אתה משקיע 30 עד 50 דקות ביום מסחר, אז כמה אתה... טוב, אני לא יכול לשאול אותך כמה אתה מרוויח, כי זה לא נעים לי. אבל מאוד מעניין אותי איך זה עובד. אחד באפס, אפס. לא אפס. רציתי לעשות לו משהו, אבל לא הלכו. יצא לך בטרפליי נייף, אתה רוצה נקנה ממך, אחי? כמה אתה מוכר לי אותו? עכשיו אני קונה ממך. חובטים, שתינו. כמה אתה רוצה למכור אותו? אתה עובד עליי, אני הייתי קונה, אין לי בעיה, אני רוצה להיכנס ולקנות סקינים מחדש. כל השנייה מת בסיטי סייד הזה. אתה יודע איך בא לי להיכנס לזה, אחי? אתה יודע כמה אני מאמין שהסקינים הולכים לעלות איזה... הולך להיות לך סקין ששווה מיליון. עם כל הבטאברס וכל השטויות האלה, אחי. כל ה-NFT. זה לא NFT, אבל זה ה-NFT הראשון שיצא אולי. אגב, יש לזה יותר ערך ב-NFT לדעתי, כי זה לא נטבח על האיתריום. זה לא נטבח על דברים כאלה. כן, אני יודע מה זה שזה רשום על הבלוקצ'יין, אחי, אבל... עדיין, אני חושב שזה יותר...
כן, אני יודע מי זה ג'פרי, אבל ג'פרי מוכר יקר, הוא לא מוכר במחירי באף. אני צריך מישהו שימכור במחירי באף. עוד מעט תראו סמוק טוב, פלש טוב. אם נגיד באים לכם מהלונג, זה פלש טוב נגיד. ואז אתם יוצאים ומסתכלים. עכשיו יבוא מהשורט טובה לקבל רימון. לקבל רימון. עוד אחד שם. כן, אפשר לשחק פה רק בטיסה, זה הבעיה. כן, כן, יש לו דברים מטורפים לדעתי, מהג'פרי הזה. הוא מטורף, יש לו דברים, אני יודע, הוא מהמר מלא זמן, נרץ במשחק, בוא'נה, לא ראיתי, הסתכלתי על הצ'אט, כוסמק. זה פלש טוב לבננה, אתם יודעים? רגע, נרץ, לא הבנתי, נרץ משחק עם מי? נרץ לא בנבחרת? נרץ בנבחרת, לא? הוא לא משחק עם אנרקס ושושן? הוא באנד פוינט? וואלה. אז רגע, אז מי בנבחרת? אבי גוד, לא? אבי גוד, שושן, אנרקז, מי עוד שם? אני מת פה 100%. מה, אני על הראש שלו, די, מה, אני לא יכול עם הסטרים הזה. הסטרים הזה מזיין לי את מה שאני אומר. יפה. שושן מורי. בלו פידיקס גם איתה? וואו, איזה קטע, יפה. אני מקבל פה וואנים, כאילו כל אחד הוא פה לא יודע מה. אני חייב לראות אותם משחקים. כן, אבל 14,000 שקל זה כלום. הלוואי, איך אין פה חברת הייטק שבאה ועושה טורניר על 100,000 שקל? $100,000. אתם יודעים כמה חסויות, כמה צפיות יהיה לזה? אני בית לארגן כזה דבר, אני אגיד לכם את האמת, אני בית לארגן כזה דבר. לעשות טורניר על 100,000 שקל. כל אחד, וואן של הלייב לתוך הראש. עכשיו אני אשחק כמו סימפל עכשיו. פליקס לא זה... אי אפשר, חייבת לתת פה רש, אם אני לא לתת פה רש, מה אני אעשה? נו כבר... איזה וואני, סימפל, אמרתי לך. לסיס גו רון. ההוא בקונקטור, ההוא באבן בלמעלה, ההוא בשתיים באבן. 4 עליי. זה לבל 10. זה לבל 10, כן? בפייסי.
מחזירים את כל הזה שלי בשנייה. נשאר אחרון כל הזמן. 3, 4 ויוצא לי פה מישהו. 3, 4 ויוצא לי פה מישהו. זה היה סמוק טוב אגב. חוסם לי את הזווית שם, טוב. הוא פול פלאש, הוא פול פלאש! עוד דקה, יש עוד אחד. כאן, אבל תיכנס עליו! תראו לך עומדים! אין, הם לא נכנסים אבל, אני אחד על אחד עם כל המשחק. איזה משחקים להוריד? מה זאת אומרת איזה משחקים להוריד? איתמר, מה הולך, יא אח? איזה כיף שאתה בא לטוויץ', איזה גבר. מישהו יכול לרשום לי משהו ביוטיוב שאני יודע אם אני רואה בכלל את הצ'אט של היוטיוב? אני לא יודע אם אני רואה את ה... איזה משחקים? לא יודע האמת, אחי, לא יודע. לא יודע, נראה. CS. אין, זה עבר לשעה 8:30? אוקיי. ناخذ fuck this flash fucking bot ناخذ איפה האחרון? نوبس יואו, תראו את זה שלי. כן, ראיתי את התיבה החדשה של הריקול, אני מת להביא בה משהו, אני מת להביא בה משהו. מת להביא בה משהו. אני לא יודע אם רואים את הצ'אט של היוטיוב, אני אגיד לכם את האמת. אני לא נראה לי רואה את הצ'אט של היוטיוב, לא יודע למה. אז אני אעבור לטוויץ'. بس انك تنزغنا على عصرين بستان زين איפה אתה? אתה בן זונה איזה בן זונה נוב לבטל אותו. אין לך קור יא בן זונה אין לך אין לי מושג. הראיתי בעמוד. 9 HP. אחד 9 HP. שאחד זה ישים פיוז. רציתי להביא בו נוסקוס. אללה איך לא רואה. אני צריך לסדר את זה, אני שנייה אסדר את זה. אתם מתעצבדים על הפרק הזה? ביי. רגע, אני אסדר את זה, בוא נראה. בגדול אני על הצ'אט של הזה, בוא נסדר את זה רגע, בוא נראה. נלך פה לריסטרים, להום. פה אמור להיות לי איפשהו הצ'אט. איך אני רואה את הצ'אט? בלייב. הנה רואים. איך עשית את זה? עכשיו אני רואה. אוקיי. יופי. נחזור ל-CS. בואו נעשה קצת... אני אעשה קום, פייסיט. המשחק מתחיל בשעה וחצי, עוד שעה וחצי. טוב, בואו נמשיך קצת ריטייק, למה אני לא חם. אני גם מסתכל על הצ'אט, זה הכי קשה בעולם להסתכל על הצ'אט ולשחק CS באותו הזמן. ואני אגיד לכם את הדבר הכי גרוע ב-CS. הדבר הכי גרוע ב-CS, אצלי לפחות, זה שיש לי פה אור. בוא לריטייק, אבל אין מקום. יש לי בדיוק פה
רגע, אתם רואים את התאורה הזאת שמגיעה אליי? היא עומדת לי מעל המסך, כל המסך שלי בעיר, אני לא רואה כלום. עוד חצי שעה מתחיל ישראל, אז עוד חצי שעה אני לישראל. אני אעשה חצי שעה ריטייקים, ואז אני אעבור לישראל. מקווה שפה יש אנשים פחות מזיעים. משמיע לבתולים תקבל בן בסוף, אחי. איזה בן אחי, הוא מטריל את השרת הזה. בא בכוונה אחי, להטריל. יש, איך אני אוהב, איך אני לא אכפת לי. אני אוהב. בוא להטריל. הוא באמת מחכה. סליחה, הוא מזיין אתכם כל הזמן. כן, ראיתי שיצא לסימפל, את התיבה. נשים עליהם קביעות, למה אחר כך זה, הנה פאניקס בא כל הזמן. פאניקס, אם אתה עושה לי סטרים סנייפ, אני מזיין אותך. אל תעשה לי סטרים סנייפ, גם ככה לי קשה להיכנס פה בזה, אין סיכוי שאני נכנס פה לבי הזה עכשיו. זה. לא, הייתי על הראש שלו, אבל איך הוא נותן לי את הוואן הזה ואני נותן לו את ה... משמידה בתעולים על זה. בוא תהרוג אותי, חכה שאני מתחבב, אני לא רואה אף אחד מבטר, בוא תהרוג אותי. אתה יכול להרוג אותי עד שאני מתחבב, עד שאני מתחבב, כבר הסיפור. אתה גרוע בסויס? וואלה, נראה לי לשחק על ולורנט. סונה זה באמת, אתה יודע לדחול לסרטן. אין לדחול לסרטן, אחי, באמת. בסדר, תן לו מה לעשות, תן לו מה לעשות. למה אתה מתעצבן? יום שישי היום. פלש לסייט. כמה פלאשים אני... נייס טריי, אחי. אני מת להביא את הטבע הזאת, אם זה אולי אני אקנה אותה, אולי אני אקנה אותה. לא ייתן לי בוסט, בחיים הוא לא ייתן לי בוסט, איי. לא, איך אבל אותי, איך אותי? אני לא מבין את המשחק הזה. אני נותן לו אחת עם האוואפ דרך הבן אדם והוא הורג אותי דרך הבן אדם. אפשר בוסט גבר על המחרה? איפה היה בקר, בזה, אני לא יודע איפה היה. די, פשוט עומד שם בזה ואף אחד לא פורץ אותו, תפרצו כבר את הבנץ'. תראו. תודה רבה, בואנה, לא, אני רואה את זה פעמיים, אתם רואים את זה פעמיים או שאתם רואים את זה פעם אחת? אני רואה את זה פעמיים, תודה על הסאב, זה ביוטיוב, כן, זה בגלל היוטיוב וזה לא נורא. תסבלו. המים, אז אני אוריד אחד מהם, הם לא פורצים. יש שחקנים בישראל, שושן, פליימזי, ספינקס, יש מלא שחקנים טובים. יצא עליו לא בזמן. יש מלא שחקנים טובים, אחי. יש לי הרבה זמן, אבל בסדר, יש הרבה דברים לעשות, אני לא דואג. אין אינסטינקטים.
יש לי אינסטינקט. לא, זה לא קומפ, זה ריטייק, אחי. ריטייק. לא, עוד מעט מתחיל המשחק של ישראל. אני אעשה קומפ ולא יקרא לך. מה, כבר יצאו בשורט אבל. כבר יצאו בשורט. בטוח. הרגו אותם? איי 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 איי. אכלת עוגת גבינה? יואו, אתה יודע שיש לי פה עוגת פירות האמת? אבל איך בא לי עוגת גבינה? אני מת על עוגת גבינה אחי, מת. באמת, זה אחד הדברים שאני יותר אוהב. יש גם עוגת גבינה עם, איך זה נקרא? עם ביסקוויטים כזאתי? גם את זה אחי, וואו, איך אני אוהב את זה. שעות. שתיים. שלח לי תמונה. לא יודע אם בא לי שתשלח לי תמונה, ראייר פה. תן לי רנדוס. אין אף אחד. מינוס 80. גנבתי לו. יש מישהו בזה? זה משמיד הבתולים האחרון? איזה טורניר אחי? ב-CS? אמרתי לך, לא? בוא'נה, מה הוא אף? שונא לשחק אבא עכשיו, לא בא. יש לך את שושן, את הנארק, אז רשמו פה, את בלופין מורי. רשמו פה בעיקודר. מחכה לי 4 שעות, הוא מחכה לי. בארץ כן. למה, אני נראה בחו"ל? זה כיף? תודה אחי. לא, למה הפליץ הזה לפרצוף שלי? שיפטי, ראיתי מה רשמת לי, כן? לא יכולתי, הנה פה רשמת לי. לא יודע מה זה אומר, אבל אם יהיה לי זמן, אני אבוא לראות את השרת, אחי. היום לא יהיה לי זמן בטוח, אבל... אני לא יודע מה זה אומר, זה נשמע מעניין, אז... אני נראה לי צריך לעשות להם בייטים, אני צריך לחכות. לא, אני בצרפת לפעמים, כן. לא יכול לקפוץ את זה עם האור.
תגן עליו, אבל אתה רואה את הראש שלו, מה יש לך? די, הוא רואה את הראש שלו והוא לא יורה בו. איזה שרת זה? נראה לי פליי אייל, אבל לא נראה לי יש מקום. עכשיו מישהו יחכה פה עם הוואפ. הנה הפלאש. אתה תמות. ברם. איף. יש בסיטי גם, אני מת. עכשיו אחד בסיטי. אחרון טיקט. כמה זה? עד 30. זה ריטייקס, אני משחק ריטייקס קצת עד שנתחיל את יש שידור של נבחרת ישראל בקאונטר סטרייק, אני ממש רוצה לראות אותה. איזה מספר אני בשרת? אין מושג, אנחנו עוברים מפה עוד שנייה. אני חוזר לחשוב, לא אחי, כל פעם שאני פותח את הסטרים של פרטיזן, אני מבין כמה וכמה יותר אין לי מה לחזור שם. כל פעם שאני פותח את הסטרים, רואה איזה 15 ביפים, לא משנה מי אני פותח את הסטרים. רואה 15 ביפים אחי, אומר איפה אני מתפקד פה, איפה התפקיד שלי בתוך השרת הזה. ולא מוצא שום, וואו, איזה מה כאילו. לא מוצא שום... למה הם לא עושים? כן, אין שם RP אחי, אני שחקן RP, אני לא בא לי להיות סקין, אתה רואה? בא לי לראות בנשק, אני הולך ל-CS אחי. 3, 4. נו תהרוג אותו מהקר! באמת. הם ידעו. לא בוואלורנט, יש גם וואלורנט נראה לי, אבל יש... איזה שרת אני? אני אייל, אני בפליי אייל, ריטייק, אתה רוצה שאני אשים לך את הזה? כבר אני אשים לך את ה... אני לא... חכה, הם יכעסו עליי שאני לא פורץ עכשיו. הנה, ניצחנו. רגע. זה את השרת, זה השרת. זה השרת. כן, זה שרת דים אחי, זה פרטיזן הבין שזה מה שעושה לו כסף, כאילו... כל התוכן הזה של התוכן הזה של כל היום לירות בנשק ולעשות ביט. אני פותח את הסטרים של פרטיזן, כל בן אדם שני עושה איתו ביט. כל בן אדם שני מתקשר אליו, תביא לי את הוויד, תביא לי את הזה, תביא לי את הזה, תביא לי את הזה, אתה עשית ככה, אתה עברת ככה. אתה קרוב, האמת יש לי חבר שחופר לי להביא את הקרוב, חופר לי. יש לי חבר חופר לי להביא את הקרוב ואני כאילו עוד שנייה אני מביא גם. אבל זה מלא, אם אני כועס על ההחלטות של פרטיזן, מה פתאום? מה יש לי לכעוס על ההחלטות של פרטיזן? יש לי לכעוס על השרת שלו, אחי, זה מי שלא בחיים. זוז ממני! זוז! אני וואו! אני לא אחזור? לא, אני לא אחזור. לא חושב שאני אחזור. אחי, אני אגיד לך את האמת, כאילו... אני חושב ש-PRRP כאילו... וזהו עוד מעט.
אני חושב שיהיה לזה הרבה... תבוא כבר... אתה אוהב את הרייג'ים שלי? כן, אני חייב לדפק רייג'ים. הזמנתי את הפצצה, אני מבין. הנה, הוא שוב בא אליי. הוא שוב בא אליי. הוא שוב בא אליי. לא, איזה מאוס הוא ילבג, איזה מאוס הוא ילבג. למה זה קורה לי כל הזמן? קופץ לו על הראש. אני לא פורצים את השם, אולי נסתכל עליו. תבוא לטוויץ', תבוא לטוויץ', כמה שיותר לטוויץ' שזה אותו. איזה עכבר יש לי? כזה, יש לי 2 כזה. לא עכבר משהו. עכבר זמני עד שאני אביא את הלייטווייט. עכשיו הם יודעים שאנחנו בשלב. לא, נגמר לי כדורים! 90 הורדתי, לא הייתי מביא אותו בקלות, את פאני. את... ראיתם? זה אלעד. איך אני לא פוגע בו? איזה נוסקופ הוא קיבל, מסכן. אני הולך למות אבל מהאוואפ עכשיו, בטוח. 3-4 ואני מת באוואפ. HP, אבל הם לא פורצים את הסייד, הם לא רוצים לפרוץ את הסייד. לא רוצים. אני מעדיף טוויץ', הלוואי שהייתי יכול לגדול בטוויץ' ולהגיע לכמות של איזה 40-50 צופים ככה בזה. זה היה לי נחמד מאוד. הוא יורה על היוון. 5 כדור. לא, הוא לא נכנס, הוא לא נכנס. אני מת, כאילו, אני מרס. כן, טוויץ', אני גם חושב, אתם יודעים מה אני חושב על הטוויץ'? שמע אחי, שבור לי עכבר, סתום את הפה. אני חושב שטוויץ' זה הדבר הבא, כאילו, בקטע של... ישראלים בהתחלה היו ישראלים בהתחלה, כאילו, היוטיוב קומיוניטי גדל והכל, ובגלל שאנחנו מאחורה, אז לוקח זמן שהישראלים יגיעו לטוויץ', בסוף הם יגיעו. וגם אני חושב שהאנשים שהיום ילדים הם יגדלו, כלומר כל החבר'ה שהיום בין 13-14 וזה הם יגדלו, והם יעברו מתישהו לטוויץ', כאילו. אחד שורטי. 17 אף אחד לא מפיק איתי. סורי אלן. אתה עושה לי סטרים סנייפ, אני אורג אותך. יופי, אני בטרור, אבל זה כיף. אין אפליקציה של טוויץ'? אני בטוח שיש. מישהו נשרף פה על המולי, אני מת 100% אבל.
אחד? אחד סיטי או בא מהשור? איך הוא ידע? איך הוא ידע? למה? מה שתעשה את הפרי פייר הזה. בטוויץ' יותר בוגר, אין ספק בכלל, אחי, אין ספק. זה לא שאלה בכלל. לא שאלה. תראו איזה מוס. זו. הפריע לי הקופסה. מה איתך? מה הולך? בסדר. היי, כמה זמן שיחק? הוא לא פה, הוא פאניקס לא עזר לי. התחיל המשחק? איזה? של ישראל נגד אוקראינה? רגע, הוא שלח לי לינק, חכו רגע, הוא שלח לי לינק אליי. נראה. לא, אמרו שזה נדחה ל8:30, זה עוד לא התחיל. אבל אני לא יודע איפה איפה... הנה, 9 מינית, עוד 9 מינית מתחיל. רגע, אני עכשיו לא רואה את שט. עוד אחד לפה, נצא עם הזה, נצא על המולי. אחרון בטח בא מאחורה. טוב. זה נדב קצת טוב. עכשיו אחד יצא פה בסמוק והם לא יראו סתכלו. שלוש בסייד כבר, הם לא רואים כבר. רגע, לא רואה את הצ'אט, למה לא רואה את הצ'אט? הנה אני רואה את הצ'אט. כן, כן, רשום שזה מתחיל עוד 20 דקות לדעתי, אני לא יודע. תעלה כבר, למה לעשות לי בייטים אבל? לא יודע אם הרגתי אותו. הרגתי אותו, עיוור. גם אותו הרגתי. בסדר אחי, CS זה משחק שצריך לשחק אותו הרבה מאוד זמן כאילו, ולהיות חם ולהיות זה לוקח מלא זמן, אתה רואה גם אני... תזוז, אבל למה הוא עומד לי פה אחי? למה אתה עומד לי פה אבל? למה אתה עומד לי פה? עומד לי עליי, אני לא מבין, אנשים באים, קופצים עליי, כאילו אני לא יודע מה קרה. אז עוד לוקח לי את הספוט. הוא הרג אותו עיוור. כנסו. יצחק הברג'י. יצחק הברג'י ואני מת. בום, הוא מת. בטוח באים זה, באים שור. כן. שעות בטח. הוא לא יכול לצאת, אין לו מה לעשות, כאילו, אין לו מה לעשות, בחיים. בסיטואציה שאתה, אתה מתבאס עליהם רצה.
חבר'ה, תודה על הפולו, כל החבר'ה שבונדים פולואים והכל, כפרה עליכם, איזה כיף, הלוואי נגיע ל1,000, לא נגיע היום בטוח, אני לא מצפה ש500 איש יבואו לפה, אבל זה עוזר. מי זה כן? אני משתדל לא לחנוק אף פעם אני לא חונק עד שלא חונקים אותי, אם זה מישהו שחונק, אז... כאילו 4 שעות אני אחכה פה, אני אסתובב או יצא. לא, הוא שם בכלל, איפה הוא עומד? איפה הוא עומד, אחי? הפצצה עומדת להתפוצץ. מרג'י. אני הורג אותך? אני לא שם לב אפילו את מי אני הורג, אלא זה נשבע לך. רק יודע שיש פה מישהו ועכשיו הוא מקבל נייד. זה פלש טוב לזה, נסיים. לא, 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 כאילו, תגמר לי כזה. כן, תעשה לי זה אחי, הכל טוב. שומעים? תעשה לי זה. מצא כבר, פאניקס! זה, מה יקרה? הוא בסייט אחי. הוא לא ירוג את כולם. קיבלו פלאשים יפים, קיבלו פלאשים יפים. כן, כי אין מה לעשות בריטק, זה הקטע, גם אני, תראו, גם אני מקודם שיחקתי בצד השני, לא הייתי בטרור, הייתי בסיטי, וזה היה נראה כאילו כל פעם אני בא ואני מקבל לראש, מקבל לראש. ככה זה, אין מה לעשות, זה קשה. אבל בגלל זה צריך לעשות חינומי שנאיה, נשבע, אני לא רואה כלום, אני אומר לך, אני לא רואה כלום. לא רואה כלום. לא יודע מה לעשות, לא יודע איפה לשים את התאורה כדי שאני אוכל לראות את עצמי טוב במצלמה ולרשת אותך בסטרים, לא רוצים. סתם עוד מעט. ילדים, אימא'לה. יאללה נדב. איזה דינקו ילדים. אבל למה זה לא יתנו לי את הפצצה? בשעות. הייתי מביא גם אותו, אף אחד, הוא לא שבר שם על הפצצה, מה אני אעשה? מיסטר רוגי, מה הולך? יא אח, אחד במאנסטר צד ימין. איי יוש. רוגי, מה איתך? בא לי לזכות היום בכסף. באמת שבא לי.
יש גם את הלייב של הוולורנט, אבל לא. יותר מדי מה לראות. פתח כבר ותזוז. עוד אחד. עוד אחד. תעברו אותו. פה יש פלשטור, אני אראה לכם פלשטור. אם לא יהרגו אותי מהאבן, אני אראה לכם פלשטור. פה יש אבן. לא בא לי להפליש את האבן אבל. הוא בווטר כבר, הוא בווטר, איפה הוא מסתכל לי, האח שלו גדול. אני אראות לכם את הפלש, אבל לא היה לי זמן. שמתי לב שהרבה צופים בי עם קורונה. אני לא יודע מה זה אומר עליי. אני לא יודע מה זה אומר עליי, אבל הרבה צופים בי עם קורונה. לא עשיתי את הקראוט של זה טוב. הרבה צופים בי יש להם קורונה, ואני לא יודע מה זה אומר, אני לא יודע מה זה אומר. לא יודע מה זה אומר. זהו אחרי. לא יודע מה זה אומר. שר פלש לפה חבר'ה, סתובב, פורץ, לא משנה מה, לא רואה בעיניים. יאניב מת, לוקח פה את הזה, אחד יבוא לי פה, הוא לא בא. הופה, מה הם עושים? מה הם עושים? לונג 2, אחד יהיה פה. אחד לא יהיה. התחיל, אתה יכול לשלוח לי לינק? יו. אפשר לשלוח לי לינק בדיסקורד? אני אצפה. אילי, צא גבר אחוז שרמוטה. צא גבר אחוז שרמוטה. מה הוא עושה מאחורה שם? לא, גם אחד באחוריי. מה, איך שהם באים? 4 שעות. אילי, תגיד לי שאתה שולח לי את הקליפ בדיסקורד. אני ישר פותח. נדב. כן, יא אח. נראה לי התחיל. תשליח לי את הלינק בדיסקורד, זה לא זה. שלחתי לך. זה ב-HL TV? כן. טוב, שנייה, אני יוצא אחרי זה. לראש, יאללה. בוא נראה. רגע, זה לא פתח לי טוב. יפ. יופי, בטוויץ' זה מעולה. Ukraine vs Israel! Let's go! Ukraine זה סימפל. כן, אני גם ביוטיוב וגם בזה, אני מולטי פלטפורם, אני מטורף אחי. אני מטורף. לא סתם, זה רק היום לסטרים של 12 שעות, וגם ככה עוד מעט אני אסגור את היוטיוב. עוד מעט אני אסגור את היוטיוב ונמשיך פה. הנה שושן, הנה הנרקז. אתם רוצים שאני אעשה... מה? אתם רוצים שאני אעשה לכם את השידור? לא נראה לי ש... יש פה שדרנים של שדרים? אני לא יודע. אני חייב להשתין אבל. Нічого собі, будемо влітати з 2 ніг просто все етер. Дуже раді вас тут бачити. Сьогодні працюю не один, як завжди. Зі мною наші неймовірні хлопці. Мабуть, весь відділ трансляції. Машу б-англіт? Побував, і це добре. Сьогодні ми працюємо з дуже цікавим персоною, дуже цікавим персонажем. Його давно не було видно. Богдане Садистовичу, добрий вечір. Як ви? Привіт всім. Нас тут трохи затримався початок, але тим не менш вітаю. У нас пістолетний раунд. Хто не знає, хто не бачить, це Україна проти Ізраїлю. Досить такий цікавий матч. І ось вже проходять крізь ребра ізраїльтяни. Починають відстрілюватися від пісків, але там не прочекали Пенті. Там роздали нормального приколу. А там нормальний прикол, я тобі скажу. Я зараз трішки... איך אני יכול לשדר? бо в мене так лупить по ушах. ב-HL TV אין לי лінк. Аналогічно. Дуже галасно працює. У нас тут Джекі з 2 пістолетів. Що це за рейнджер вийшов на дуже далекий дикий захід, але щось не пішло. יאללה, הנרקז, ישראל הביאו את הסיבוב הראשון. הם שמחים? Але тим не менш. בסדר, אני אשדר בעצמי. אני אשדר בעצמי על הרוסית שלהם, אני אשדר. על הרוסית שלהם אני אשדר. טוב.
זה הנרקז, וזה שושן. Нервування все-таки присутнє наших вже з перших хвилин спітніти це сильно. האוקראינים בלחץ, הם הפסידו את הסיבוב הראשון. ישראל משחקים טרור, בגדול זאת מפת סיטי. בואו נראה מה מראים לנו. שושן בינתיים הם קנו סקאוט אחד פה בסיטי, הוא מנסה להפיק, הוא ראה את הישראלים הולכים למיד, הישראלים כמו ישראלים ממשיכים לדחוף. אגרסיבי, הנרקז קנה AK, אין להם הרבה אינפו ב-B, עכשיו הוא זרק סמוק ל-B בשביל לחסום אותם, סמוק חרה, יש לו גאפ לבלו פיניקס. בוא נראה אם הוא יתפוס אותו, הם יעשו פה איזה פיק, הם יעשו פיק כפול, לא תפס, עוד שחקן דוחף, מורי דוחף שם, הם לא יודעים, אין שם קומיוניקיישן אצל האוקראינים, הם היו צריכים להרוג כבר את מורי, כנראה הוא חזר חזרה לתוך הסמוק. שושן בא לעזור לו, הם עושים אקסקיוט בי דווקא, מסמיקים את הקופן, לקחו את הסייט, יש להם הרבה שליטה, בואו נראה אם הם יצליחו לעשות פה ריטייק האוקראינים. אין לזה גוטי. אני לא רואה. אין לזה אחי. אתם רואים? יש בטינג, יש הכל. אוי זה נכון. סנסאי הוא שחקן, הוא שיחק בזה, הוא שחקן. גם הג'קי הזה שחקן, אני מכיר אותם. הוא שומר פה את הסקאוט היחידי שהוא... אין אחי, אין. Всім приємного перегляду. У нас без топ-3 сьогодні. Якщо ви пропустили, можете побачити зверху в худі. Є, до речі, крапоньки, такі от білі. Поки що це перша мапа. Ви можете написати команду Maps, вам виб'є сьогоднішній пік, до речі. Ви можете дізнатися. הם ישדרו את זה, הם לא ישדרו את ה... טוב, ישראל ב-2-0, אינפרנו, עם בית טוב. האוקראינים קצת אני לא יודע מה המפה השנייה, עוד מעט אנחנו נראה, האוקראינים קצת הם לא יודעים כל כך מה לעשות עם האגרסיביות של הישראלים כרגע, כי הם היו בטוחים שיהיה להם את ה-B-סייט, ודווקא הישראלים דחפו את ה-B-סייט בכוח ולקחו אותו, למרות שהם ידעו שהיה שם שחקן, אז הם עשו החלטה נכונה. כרגע הישראלים, אף אחד לא עם זה, הם שומרים כסף, אף אחד לא קנה האופ עדיין, כנראה שהנרקז, הנה הנרקז כבר מביא לסנסי בראש, קיל במיד, מסמיק פה את הלונג, מוציא עוד נייד למיד. 4 משחקים על הבננה, מנסים לפרוץ את מורי, מורי מחזיק את הפלנק, הוא לא יודע כמה שחקנים יש שם עכשיו, כנראה שהם יהרגו אותו. אולי יצא שם עם הסמוק הזה, לא בטוח הם דוחפים, הוא יודע שהם דוחפים לדעתי. הוא הורג 1, הוא הורג 2. שושן הרג שם דרך הסמוק, הוא הרג 2, עוד אחד. סרגיז לא... זה, מקבל בראש דרך הסמוק שושן, ונגמר פה הסיבוב 3-0 לישראל, מזיעים בידיים כמובן. חייבים להזיע, אבל אין מה לעשות. אין מה לעשות. וואי, מפות טובות. אחלה מפות. אחלה מפות. זה בדיוק המפות שמתאימות לישראלים, אגב, לשחק. בוא נראה. אני לא בטוח שמורי ובלו פיניקס ומצל יודעים לשחק אנשנט וכאלה, ברמה גבוהה לפחות. אני חושב שישראלים כמו ישראלים יודעים דס 2, מיראז' ואינפרנו ברמה הכי גבוהה. כי רוב השרתים הישראלים של פעם היו בנויים על המפות האלה. גם הפובליקים, גם ההאבים שהיו משחקים הישראלים. בוא נראה מה יהיה פה, הנרקז רוצה להוציא פלאש, אני לא יודע אם הוא יודע שמחכה לו אחד בשורט, אבל הוא אמור לדעת את זה. הוא אמור לדעת את זה, מצל קופץ מהזה, הם עושים שם אקסקיושן מוזר. אקסקיושן מוזר, הנרקז עוד לא יצא, הוא יודע כבר שהוא זרק מולי, מפיקים אותו מת. והאוקראינים שמחים, הם לקחו סיבוב. האגרסיביות של ישראל, נגיד פה, לא הייתה חכמה, ואם הם ימשיכו לעשות את הדבר הזה, יכול להיות שהם לא יגיעו רחוק. בוא נראה אבל, בוא נראה. בוא נראה.
до речі, хто не знає, дійсно, вони ж בלו פיניקס, אני לא יודע איך הוא משחק כל כך נמוך על השולחן, אבל ככה הוא אוהב כנראה. України, і ми коли пішли after-party своє святкувати, то ми з ними зустрілися. כנראה, כרגע משחקים 3-6-2B, הישראלים אולי יודעים את זה, לא, הם לא יודעים את זה. מורי מנסה להשתלט על הבננה. מורי מנסה להשתלט על הבננה, הוא שומע שתי שחקנים קופצים שם מפיקים את הבוסט, הוא לא רוצה עדיין זה, הם רוצים לקחת קודם כל את הפוזישן באפס, לדחוף אותם קצת אחורה. אין להם מושג שיש 3 ב-B לדעתי כרגע. מורי השיג הריגה ב-B, אולי הוא יפיק את זה, הוא מפיק ומשיג עוד הריגה, נשאר שחקן אחד ב-B, הוא לא יודע עליו כנראה. הוא יודע עליו, הוא פותח את כל הסייט לבד, מורי, ונגמר הראונד. הישראלים יעשו רוטיישן ל-B, הפצצה תוטמן ב-B, שושן מחכה לרוטיישן, הוא יודע ששתי שחקנים שומרים פה, הוא לא לקח את הפינה של הימין. כן, כן, סגור רך, הרבה אנשים פה. כל תבוגי. מנסים לשמור פה AK'ים, הם יצליחו לשמור את ה-AK, ישראל לא תלך לעשות האנט, למרות שאם אני הייתי מורי עכשיו, דווקא הייתי הולך לעשות להם האנט, למרות שאין להם מספיק כסף, ישראל, בגלל שהם הפסידו את הסיבוב הקודם, וקצת דפק להם את הכסף. עכשיו הם ינסו לבנות אקונומי טוב, לדעתי. אם הם ינצחו את הסיבוב הבא, אז יש להם עוד סיבוב חינם, אז בואו נראה אם זה יקרה. סיבוב הבא, ואז לא להפסיד לאיקו, והם בסדר גמור. הם בסדר גמור. Я трішки менше маю права так казати, але теж скажу שלום. מנגב את הזיעה מורי. привіт нашим глядачам. Я бачив, що там חייב לנגב את הזיעה. раді, що я не буду на англійську переходити, бо я буду казати, שם משפחה יפה יש לו. я не хочу вас смішити, або це буде. מה השעה? גם אני צריך לאכול. גם אני צריך לאכול עוד מעט. אני אביא לפה. ראיתם, האוקראינים שותים בירה בזמן המשחק. שותים בירה. Сьогодні реально писала просто люди. הוא הכי רציני, הוא אין לו שתייה, אני לא יודע מי זה, אין לו שתייה, יש לו סליב, שימו לב, יש לו סליב. שימו לב איך הוא שם את היד על העכבר. תראו את בלו פיניקס איזה נמוך הוא יושב על השולחן. כאילו תחשבו שאני אשחק, ואני אשחק פה. איזה קשה זה. אני לא יודע איך הוא עושה את זה. השולחן מגיע לו לפה. היה פה, לדעתי, היה פה איזה טיימאוט קטן או איזה באג, לא שמעתי, אני לא מבין רוסית. בוא נראה, הנרקס, עד עכשיו הוא בסדר, הוא 4-1, הוא לקח אוואפ, זה התפקיד הטבעי שלו, הוא מקבל בראש מסנסאי, סנסאי הורג גם את שושן, שתי האופרים, שתי השחקנים כביכול הכי טובים אצל ישראל, מבחינה, על הנייר מה שנקרא, סנסאי לקח אותם עם אוואפ, גם את האוואפר שלנו וגם את הבסט רייפלר מה שנקרא. בינתיים אבל יש, משתלטו על הארץ', הם אמורים לדעת שיכול להיות שחקן בארץ', בגלל זה הוא לא פורץ את זה. הנה, הוא בא כבר ללייבררי ומסתכל. ונגמר הסיבוב 4-2, יהיה פה לזה. חבר'ה, בואו נעשה פרדיקשן. יש פה מישהו שיעשה פרדיקשן? Розігналося, дуже якісно все це співав. Вони просто виходили, а він просто вбивав. Там не було ніякої загадки. יש פה מישהו שיעשה פרדיקשן על המשחק? Таке все було дуже просто, воно спрацювало. Зараз, до речі, психо може просто вийти, бо Морі навіть не знає. מורי אין לו הרבה מה לעשות פה, הוא שומע שחקן בתוך הסייט ב-A, אבל אין לו עוד שום אינפו על כלום. Диви, диви, зараз просто прилетить. Фенікс читає всіх, רגע, אשתי סיימה הופעה. наступає вже на п'ятий, але пінує Сергіс. Сергіс дає нормальний мінус, перевіряє голову, Фенікс забирає АВП і змушує відходити. Це нарешті другий для команди з України, наших рідничів. Це все ж בוא נראה מה ישראל יעשו פה. חבר'ה, אני לא יודע איך לעשות פרדיקשן בעצמי, אם הייתי יודע איך לעשות Мені прикольно, я думаю, що פרדיקשן. так там хтось буде איך אני עושה את זה? давно заходять люди. Якщо що, ви їм пишіть, поясніть, чому саме цей склад Team Ukraine на цьому турнірі, тому що нагадаю, Start prediction. тоді вони були ще командою Акума, вони давно вже є командою. ні, зачекай, коли вони виграли чемпіонат України, вони вже були Коли ישראל. але коли приймали тільки участь на початку, мабуть, я неправильно сказав, так, вони приймали участь на початку як Акума, מי תנצח? і зараз вони тут взагалі. אני רק, אני לומד בזה. Така от історія. Я ישראל, נשים אותה בכחול. Ти там їм забуваєш, а
מי שרוצה לעשות פרדיקשן. І, до речі, איזה שידור אני רואה? CSGO, UESF, так, מקף תחתון, UA. Жодних оцих приколів. Його знаєте, дис. цих трьохкольорових оцих, ага. так, Blue Phoenix вирішив трохи It's time for them as well to make תודה something רבה. work. תודה רבה. תודה רבה. We're still gonna see אני מעריך את זה if it's עד gonna work מאוד. for them or not. As Ukraine is still gonna אבל have לא היה לי what כוח to fight לשדר for. כל הזמן. אבל השידור הזה הוא אחרי זה, הוא בדיליי השידור הזה. Good molly coming in, more. השידור הזה בדיליי, ראינו את זה כבר. Takes down Sensei, another one is gonna fly through. That's more, ending up with two. Looks to go for more as he is able to find a third and he's just entering into the B site. No one can stop him. למה קורא לו מור? אני מור, זה מורי. Absolutely beautifully done there on the B side. Still, Sushin tries to take down anyone here on the A side. Sergis is gonna take him out and make it at least a little bit more in the favor of Ukraine. הם But לא we're just gonna פריירים say האוקראינים, רק שתדעו לכם. It is הם לא Israel פריירים. finding themselves their fourth round. מורי חריף, כן, שחקן. שחקן, בסיבוב הזה הוא פתח את הסייטים. הבעיה שזה לא התוצאה עכשיו, התוצאה היא... זה, אתם יודעים מה? בגלל שאנחנו יודעים, עשיתי פרדיקשן, צ'אט אני הולך להשתין, לגלגל לי סיגריה, ואני אבוא. Finding 3 kills very, very quickly. מורי, לא מור, מורי! It's already won. The round is already over. Nothing can be done about it. That's gonna give Israel 4th round on the board. Easy as that, they take it. Let's see who's going to be able to take the win, as we're seeing a little bit of a technical pause or a tactical one coming in for one of the players. Nice first kill. Sensei starts it off with Yop and even gets a second. Beautifully done there by Sensei early. He's able to get the 5v3 instantly found. Ukraine making some sort of a comeback work as they are 3 rounds down though. Sensei repositions the long, finds another one, puts up a third as well. Psycho helps him out as well. הסיבוב של סנסei קרא אותה. Early on. זה הסיבוב שסנסei שבר אותה. Psycho is gonna try to push up mid. זה קשה להיות עם אוזניות כל כך הרבה זמן. Right and center, but we'll have to try and push in. Still, there's gonna be Blue Phoenix down onto the banana, pushing down. פה מורי לא היה לו מה לעשות בכלל. Is dropped, so לא people are היה gonna לו rotate, מה but the bomb is still לעשות. on second mid, so there's not really any need to אבל make that ישראל, work. אני אגיד Blue לכם מה, Phoenix takes the ישראל kill. נראה שהם חמים. כל הקטע, אמרתי לכם פה, יש פה עניינים של קרבות אחד על אחד, ויש פה את העניין הטקטי של הקבוצה, אז באחד על אחד נראה שישראל חמים. נראה שהם בסדר. נראה שהם בסדר. רגע שנייה. We are gonna see the round going the way of Ukraine right now. Beautifully done there. לפחות שמר פה ראוואפ, לא ראיתי את זה. לפחות שמר פה ראוואפ. They are gonna keep it up massively here. Second round taken as well for them. So, feeling confident. Gotta still keep it up, of course. That's what they would be looking for.
מה, הוא משחק 16-9? אני לא מאמין שיש שם שחקן אחד שמשחק 16-9. And we're gonna see how things are gonna be moving up next as things are starting to look a little bit better for Ukraine. עכשיו מתחיל להיות מעניין. עכשיו מתחיל להיות מעניין. They were down, that's fair. But you gotta start making something work as well. Blue Phoenix will get Molly down. Moore gets the same on himself as well. And that's a nice nade as well, making it very, very good here for Ukraine to have, first of all, banana control. Second of all, they also have done a lot of... באינפרנו זה אחד הדברים הכי חשובים שיש. להשיג בננה ומיד. אם אתה משיג את הבננה והמיד, אתה כאילו כבר חצי ניצחת. בוא נראה אם הנרקז יצליח פה להפתיע, לא? Gonna try to make it work, but with the nade doing a little bit of damage on everyone, it's gonna look better and better here for Ukraine already. Their util use is very good. הוא לא יודע שיש שם שתי שחקנים, זה די מוזר לשחק שתי שחקנים שם, אבל זה ליינאפ יפה איך שהאוקראינים עומדים, הם באו מוכנים האוקראינים. כי עכשיו זה קופץ ואין לו מושג שהוא קפץ, אולי הוא שמע אותו עכשיו עם הנשק, אולי הוא שמע אותו עכשיו עושה את העניין הזה עם הנשק, אבל לא נראה לי. נראה לי שהוא חושב שאחד בפיט וזהו. Somali on short, Sergey's gonna fall down. Sensei finds one. There are multiple players to be found here on long. Then QQ sprays, takes down one, second one and third are gonna fall for his team, and then QQ gets the kill through the smoke, taking him and winning the round for the side from Ukraine. יהיה פה משחק צמוד נראה לי. יהיה פה משחק צמוד. Well done. שוש על ה-IGL שלהם. שוש על ה-IGL שלהם נראה לי, לא? This is the time where they can do it. Gotta still make it work, of course. מעניין למה הם עם ההייפריקס והם עם הג'יפרו. גם אוקראינה, אתם רואים? הם חלק עם הייפריקס, חלק עם הג'יפרו. מעניין למה. 3-4 now. Ukraine making some sort of an comeback work. I think it was a little bit of a technical pass that come in, but now it's gone, and we're gonna see Israel on a little bit of an eco buy now. יהיה פה 4-4 לדעתי, בוא נראה אם יצליחו לחזור אחרי זה, לא יודע. But we're gonna see how things are gonna be looking. כן, אחרי הסיבוב הזה אנחנו נראה. Sensei מחטיא סוף סוף. Immediately there by the op from Sensei. Making Blue Phoenix יופי מורי! יואו, איזה וואן, אם הוא היה פותח את השני שם זה היה... I thought for a second yet too there, I thought for a second yet the B-side open once more with just the deagle. But this man, this cannot be stopped so quickly, but still was stopped now. With Blue Phoenix on 5 HP. עשר בריטייקים מורי, עשר בריטייקים. It's still a 4v4, whereas Israel doesn't have any armor, and Ukraine has everything to play with, so... I don't know how much of a difference it's all gonna make. Sensei has posted off his off. Blue Phoenix will be shot down, but Mestel gets the trade. And 4 has been picked up as well. And there's 1 more minute remaining. Whereas the bomb is לפחות הם השיגו פה פלנט. Might have what it takes to win themselves another round now. שושני, מה זהו, חייב להשיג קיל. אם הוא לא מביא את הקיל הזה, נגמר הסיבוב. Very, very tough, knowing that they are gonna get aim punched if they will be shots, and there goes Session already. It's Mestal who has to make the 1v3 work, cannot be hit once because then he's gonna be screwed. Has to fire all the bullets without getting shot himself, and that's a very, very tough one. And there we have it. Sensei takes Mestal down. With the bomb defuse still coming in. Ukraine has a kit, and that will be 4th round taken by the Ukrainian side. They will be making sure that at least for now their score is gonna be the same. השאלה יותר טובה לשאול זה מתי אני אוכל ארוחת ערב. מתי אני אוכל ארוחת ערב? זו השאלה. אני כאילו אומר, אוקיי, אני עד 6 בבוקר, יש לי לאכול כזה אורז ובשר ודברים כאלה, שזה אחלה. אני אעשה אפילו, אולי אני אעשה לכם טחינה פה ליד הסטרים, אני אעשה פה טחינה, אני אראה לכם איך אני אעשה את הטחינה שלי. ואחרי זה, יש לי עוגת פירות. זה כל האוכל שיש לי להיום. We're gonna see the op on Sensei. 5 AKs for Israel to play with.
starting an upgrade though in this round. תראו איזה, האוקראינים לא מפיקים את הבננה בכלל, זה נראה לי לא החלטה נכונה. אני חושב שתמיד צריך להילחם על הבננה, תמיד צריך להביא את הבננה. האוקראינים עד עכשיו משחקים 3B ו-2A ועובד להם סבבה יחסית. No op or something onto Blue Phoenix, so not looking good. אורי חוזר לבננה, הם עכשיו 3ב-A. הם עושים רוטיישן ל-A, הם חושבים שזה יהיה אקסקיוט A. כל הקבוצה, כל הסיטי עושים רוטיישן, חוץ מאחד שנשאר ב-B. אם הם משיגים את ההריגה הזאת, יש להם פרי סייט. עכשיו הוא קורא להם לרוטיישן, הם כבר דופקים את הכניסה לסייט. הוא לקח את הנובוקס. יש סיטי, יש נובוקס. הם יבדקו אותו, יופי. סייקו נכנס. יופי של זה. יופי של מולי, מחזיק אותם אחורי. for themselves. Peak is gonna come in. לא, זה לא עוזר המסגד לבורי. Has an AK in his hands. Can he find a kill? Potentially he can. Lucky doesn't make it work so far. Psycho pushing through. MQQ finding 2 kills. Leaving the 2v4. CT side has to try and make it work with the defuse. Time is ticking away. Yannickis finds 2 himself. Makes it work for his team. Spraying and praying. Unable to get the final kill. And with the 10-second mark coming in right now, it has to be the round. Potentially going away. 3 seconds. 2, 1. Is there enough time? No, there isn't. Because the kill will come in. And it's Israel finding themselves in another round here. Picking it up and securing the 5th round on the board. It was so close, but yet so far away. לא יודע, אבל נראה לי שהם צריכים לעשות כושר בנבחרת הישראלית. צריכים לעשות קצת כושר, לא? אני חושב. כן, יהיה פה צמוד לדעתי, יהיה פה צמוד, וזה רק בפארי שעודה. לדעתי יהיה פה צמוד. שושן עם הנייד לבננה, סנסי רצה להשיג פה... אתם רואים מה זה אגרסיביות? זה אגרסיביות על הבננה, זה מה שאמרתי לכם שהסיטי צריכה לעשות. אתם מבינים? זה למה הם ניצחו, כי הם דחפו פה. זה אם האוקראינים יעשו, אנחנו בצרה צרורה, הם יקחו פה את כל הסיבובים בסיט. אמרו לא אמר שושן, לא יודע. יש להם פרצה, עוד סמוק. It's all down to metal now. Has to step up Mestal. תנסה להביא לו, זהו, לא מצליח. או, פה שמה. יואו, איזה יופי. זה היה מדהים, הספרי השני היה מדהים, תראו איזה שחקן. תראו איפה הכדורים פגעו, אם הוא היה מפיק את זה, הוא היה מקבל את זה לראש. הוא עכשיו יקבל אבל, הוא יקבל מסנסאי, הוא לא יכול לפרוץ את הסייט. הוא מחזיק לו זווית מאוד חזקה, עכשיו הוא יודע את זה, הוא יודע שהוא בדארק. הוא יודע שהוא בדארק לדעתי. He knows that if he goes onto the site, he has to first of all clear it and then needs to check for banana. Slowly Ukraine is coming up. אם הוא הולך ל-A הוא היה יכול להביא את זה, אבל הוא לא הולך towards A if he was fast enough, but now there's no more time anymore. Waiting for the smoke to go away. Then QQ is running in. CT has to be checked and Sensei takes it. Will win the round and picks up the 5th one for the Ukrainian. בינתיים עד עכשיו סיבוב לכאן, סיבוב לכאן. סיבוב לכאן, זה מעניין. הישראלים אין להם שוב כסף, הם שוב באיקו. זה אומר שכנראה האוקראינים יקחו את הסיבוב הזה. בואו נראה מה הם יבחרו לעשות באיקו, זה מעניין מה הם יבחרו לעשות באיקו. מישהו יכול לבדוק שאני עדיין רואה את ההודעות ביוטיוב? אם מישהו מהיוטיוב, אני יכול לשלוח הודעה. זה נחמד. No one is pushing out though. ישראל פורצים את A, 3 שחקנים מחכים להם. הם עושים quiet boost. 3 באפס. הם יודעים שיש שחקן בשורט ובזה. שושן יפליש להם את ההייווי הזה. הוא לא יצליח להפליש את סארגיס.
Push is gonna be found. Sensei finds לא, one. זה היה רק Sergey סמוק, and זה then לא היה QQ פלאש. both able to get themselves kills as well, and a few push it into V1. 1v4, running מצא out את of long. הארבע, That's אבל היה שם Ukraine מישהו. winning themselves another round. כן. Picking up 6-5. כן. That is making it look very, very doable. לא, זה here היה once more. איקו, אין מה לעשות. זה היה איקו. For the side וואלה, from אני לא Ukraine. יודע אם כותבים לי מהיוטיוב. Knowing that Inferno is a little bit לא יודע אם silent אלעד פה actually בשביל on לבדוק the- את זה, אבל the אם games מישהו that יכול we have לבדוק seen אם so אני far. רואה את ההודעות של היוטיוב, כי making לדעתי me אני לא רואה את feel ההודעות של very, היוטיוב. very אז מי making שלא me feel ביוטיוב very, very doable בינתיים here אתם יכולים for לעבור the side from לטוויץ', Ukraine. סימן קריאת טוויץ' בצ'אט באנגלית, יביא לכם את הטוויץ' שלי. תבואו. אתם רואים? זה משחק אגרסיבי על הבננה. צריך להיות פה מלחמה על הבננה, להיות פה מלחמה על הבננה. שושן נשאר עם 9 HP ואין להם מה לעשות. Push is gonna be found. It's Sensei able to get one. The Blue Phoenix Yoffi helps של him out as פריצה, well. יופי של Then פריצה. QQ rushes into the side. Takes down הם more. יודעים שיש שם, הם Making יודעים it שיש שם. 3v4. Flash is gonna come in. Yo! Oh, damn QQ. What a shot. What a kill. מה? That's making it a 6-5. הוא מרמה. כן, אני פה. 6-5 on the round. אני לא יודע It's למה also אני לא gonna רואה be את ההודעות 3v3 של in this היוטיוב. round. אני אולי אפתח את הצ'אט של היוטיוב גם? רגע. לא ראיתי את ההודעה, לא ראיתי. יהיה PR, כן, יהיה PR. רגע, אני אפתח את הצ'אט של היוטיוב. Time is slowly ticking away. It looks to be Israel trying to execute the B side, flashing, mollying out. Oh, they cannot plant the bomb properly. Has to be in the open position. Might be sprayed down. He's down to solo HP, but the bomb will go down. Blue Phoenix swinging onto them. QQ able to take him down. And that leaves Sergis and Sensei remaining for Mestal and Blue Phoenix. Bomb taken away. Mestal's gonna creep up closer. Sergis is able to find one. Sensei with the op. Oh my goodness, this could be huge. Sensei, you got a track 3 mate. Oh, what a round! What a kill! זה יופי של פלנק, לא ראיתי את זה. They're so incredibly happy. They're making it לא work. ראיתי את זה. What a round is that? Just clearing 3 would have been enough, but they don't do it. אתם רואים, הם They משחקים don't טוב make על it הבי, work and בגלל they're זה הם losing משחקים 3 the בי כל round המשחק. because of it. יהיה RP טל, יהיה יותר מאוחר, אני בסטרים 12 שעות, תאמין לי, יהיה הכל. מה לא יהיה, זאת השאלה. ישראל מרגישה לדעתי שכל הזמן הם יכולים לדחוף את הבי. הם מנסים ללכת ל... אוקראינה טובים, יש להם שחקנים טובים, כן. יש להם שחקנים טובים. כן. It doesn't seem like it's possible. For some reason. But let's see how things are gonna go. Push will be coming in. Players from Israel are rotating back. Towards the B side now it seems like. תראו, יש עדיין 3 אנשים בבי. הוא מנסה לעשות את הפיק הזה, את הג'אמפ פיק הזה. Jackie is jump spotting. לא רואה אף אחד חוזר אחורה, איזה טיימינג. שומע אותם, Is already שומע swarming אותם. in. It seems like. Bomb rotating over now towards A. Israel still curious about what they're gonna do, what they're not. But they're running into the A side now. Dem QQ has to step up. He's on top of the side, finding one, but will be traded away, leaving it a 4v3. Still, Sergis is somewhere. It's the Wasp once more, just flying around. Still, it's irritating. Just cannot deal with him properly. And the whole stream just stopped for a moment. Okay, there we go. We're back. And Israel found some kills. It looked like my PC crashed, but it definitely didn't happen. And we're gonna see the 4v1 now, where Israel picks up the round and wins it. And we don't hear any sounds anymore. חבר'ה, מי שבא ביוטיוב לטוויץ' תגידו שלום, כי לא ראיתי את So we're ההודעות gonna wait שלכם for that to be ביוטיוב. back again. אז כפרה עליך. פלאש טוב, הם יודעים שהוא שם, הוא יהרוג את מסטל, לא נורא. לא, הרג אותו, מדהים, לקח לו את האוואפ. לקח לו את האוואפ, זה מטורף. בוא'נה, מסטל משחק מדהים. הנה, ישראל יושבים פה בדיוק ממול, לדעתי.
יושבים אחד מול השני בחדר קטן בלי מזגן we're gonna באוקראינה, wait for- סתם, אני לא יודע איפה זה, ברומניה נראה לי, לא? איפה זה? The sound to get back. Feel like it is going to be back in 1.5 minutes again, like it usually is. As that is the delay where the stream is at least going to be on from the people they're working at. אורי רוצה לדחוף אותם The, אחורה, בכלל משחקים The באקסייד, host אחד in סיטי ושתיים בסייד. Romania and the GoTV that I'm using, or the GoTV אני בדרך כלל לא that עושה I'm דיסקולד, using. אני בדרך כלל לא עושה, אבל היום עשיתי ריסטרים כי אני 12 שעות, עוד מעט אני אסגור את היוטיוב גם. So that's how it is. אני אמשיך רק בטוויץ'. Is there going to be a kill found? Yes, that's there okay. is. Good first kill from them. QQ pushing out for more. Oh, pushing in from left and right. All the kills falling left and right as well here for Israel. They're making it a 4v2. They have the advantage still in this round. The peaks are still found. It's Sushin with the kill on top of Sensei. And it will be all in the hands of Sergis now. In the 1v4. הוא לא ילך על זה בחיים. All alone, looking to potentially find it. הוא לא ילך על זה בחיים. That's something that he has been doing as well. הוא לא ילך על זה בחיים. רק עכשיו מגיעים ל-A, אני לא מבין למה, זה כאילו, זה מראה פחד, אתם מבינים? הם יודעים שהבן אדם לא לקח רובה, הם יודעים שהבן אדם כנראה לא קנה זה. לכו תצודו את החיים שלו. תעברו לטוויץ' חבר'ה, מי שרושם לי ביוטיוב, אני יכול לפתוח אולי את הצ'אט פה, אולי. The win. The round win coming in here for the side from Israel. וואי, כמה אנשים רשמו לי ולא ראיתי, כמה אנשים רשמו לי ולא ראיתי. Going their way. Beautifully done there. As it's all down to Sergis here on the side, still looking to at least save his gun. Isn't gonna happen. And we're not seeing any. זלח וטל וכל מי ששחף, תבואו Not לטוויץ'. seeing any things coming up. We need to pause for audio. Technical 2 minutes. Okay, so we're having a technical pause for the audio. שושן כל הזמן יש לו את הדבר הזה, אתם יודעים למה? אני לא יודע למה הוא מביא כל הזמן את ה... טל, מה הולך? אני לא יודע למה הוא מביא כל הזמן את הדבר הזה. הם שמחים בגלל שהם חשבו, הנה, אתם רואים? הוא יעשה להם קצת... וואלה, מצלמים אותו עם מצלמה טובה, אבל אתם יודעים? אני שם לב שהם מצלמים אותו עם מצלמה טובה. שבת שלום, טלי, אח. זה הקמע. התרנגול, זה התרנגול של בני יהודה, התרנגול הזה. Fixed, etc., but it will be an 8-6 half already here in the favor of Israel. They're gonna start it off beautifully, but they still have their CT side to go. And on Inferno, T side sometimes a little bit better, and I feel like Ukraine, structure-wise, is gonna be able to make something work on the T side for sure. City allow gifts. 8 kid, just לא יודע מה זה אומר. talking to the guys. ישראל נראה טוב עד עכשיו, הם נראים חדים, הם פוגעים את היריות שלהם. Potentially they're gonna face each other, of course, further in the tournament. אני מקווה שהם יגיעו רחוק, אני מקווה שהם יגיעו each other רחוק. from FPL or something, you know. So it's always nice to see אני מקווה שהם יגיעו רחוק. you guys them on LAN. חבר'ה, מי שרוצה לרשום לי בצ'אט, כפרה עליכם תבואו לטוויץ', כפרה עליכם סימן קריאה באנגלית טוויץ', לא יודע למה אני לא רואה את הצ'אט ביוטיוב. We're waiting for Sushin, or we're not waiting for Sushin, we're gonna see Sushin's זה אם אנשים results טובים חבר currently, במועדון. playing absolutely fire so far. כן, שמתי את זה. With the KPR and DPR both being in green. Didn't die a lot, did get a lot of kills. That's what making it a lot better here. Headshot percentage is pretty לא ידעתי שהוא גר בג'רוזלם. necessarily matter as well. לא ידעתי שהם גרים Decent בג'רוזלם. as well. So good האחים solid שושן. performance here for Sushin coming out. למה הוא קורא לו סושן? Let's hope that it's enough to keep up the trend that we're seeing right now. איזה תמונה צילמו איתו. אני מקווה שיהיה לכם, אני חייב שתעשו זה, אף אחד לא יימר בפרדיקשן, אני סוגר את הפרדיקשן ואני עושה חדש, כי עכשיו יש פה אנשים. איך אני סוגר את הפרדיקשן? And it's just so lovely to see the Israeli
player cams. Them just absolutely going wild when they win a round. They're so incredibly happy. איך אני סוגר I את would be הפוזיציה? too if I were them, but still, they're just celebrating every single moment possible. ישראל לא באמת ניצחה, אבל עשיתי את זה כאילו, ועכשיו אני אעשה פרדיקשן אמיתי, תאמרו חבר'ה. יאללה. יש לי מודים, הם כולם הלכו לאכול ארוחת שישי. יש לי מודים, סופר, זה, אלה, מלא מודים היו פה בהתחלה, עכשיו הם הלכו לזה. יאללה, ואז תוכלו לשים לי כאלה. כאלה, או כאלה. כאלה. תראו לכם, אני עוד מעט הולך לראות סרט מפחיד, תראו לכם שהיה לכם מספיק נקודות לשים לי כאלה. We're still waiting for the sun to get back. It's a issue Hello, that is happening motherfucker. on the Clean Feed, that's on the official site as well, on the official stream. תעשו קצת כסף מישראל, תראו אם אתם יכולים זה. From Romania, where it's been hosted, it's also happening. So we're just waiting for everything to be ready, of course. כמה הם חונקים אותנו, בוא נראה בינתיים אם יש משהו, אם יש אנס או משהו. לא פה, הנה, בוא נראה אנס בינתיים עד שיתחיל עוד לא התחיל. עוד לא דיברו על ספינקס, ידברו על ספינקס. טוב. תקעו את שושן פה 4 שעות תקעו אותו. זה מצחיק הוא גנוב. תקעו אותו 4 שעות, אנחנו שומעים את כל הבקלדת שלהם, מנסה לפתור את הדבר הזה. את הדבר הזה. פתחתי רגע לנסות לראות אם אני רואה את הצ'אט. אני יכול לראות את הצ'אט רק בטלפון. זה למה אני לא יכול לפתוח את הצ'אט של הסטרים שלי. בוא ננסה לעשות את זה עכשיו רגע. בזמן שזה קורה. הולך לפה. הולך לריסטרים בוט, נכון? יש לי 2 דסטיניישנס. איפה אני רואה פה את הצ'אט? איך אני יכול לפתוח את הצ'אט? הנה, חזור. טוב, חזור. עוד מעט נעשה את זה. We're gonna see kills coming in. Will be Israel. Unlucky, not gonna find themselves a kill. It's more. Who's gonna follow Jackie with the first kill. Able to make it work, get that early kill out. אני לא רואה את ה... שוב אני לא רואה את הצ'אט here של for Ukraine once more. איכות 720? אני לא... אצלי אני רואה... למה איכות 720? לא כי פתחתי את זה. He's gonna be waiting with Shushin there in apartments. Entry has... all looking decent here in this round. האיכות אמורה להיות 1080, למה Sensei has to be on full sharp, is able to find one, but will be falling down, and it costs Shushin to be able to kill him. Making a back and going into the advance of Israel a little bit, but not quite, as now it's all in the hands of Shushin here. The player in the spotlight, the graphics set, but he's still going to be down to 7 HP. The 1v2 he has to make work. 7 HP remaining, but Jackie takes him down and wins 7 in a row. איך אני מעלה את האיכות? אני לא יודע אם אולי אין לי אפשרות לעשות זה. 7 in a row, 7 rounds at least. אולי אין לי אפשרות. בוא נראה בסטינגס. Output, stream. לא יודע, אני משדר לכם ב-1920. אני לא יודע למה זה 1920. לא, ב-OBS זה על... Next. על 1920. זה לא ב-OBS. ופה אני רואה את הקואליטי, זה רגע, מה נראה. צ'אנל.
כן, אתם צודקים. וואלה, בני זונות הטוויצ'ים האלה, אה? למה הם לא נותנים לי להסטרים בזה? למה הם לא נותנים להסטרים לי? למה הם גם עד שקיבלתי סאסקרייב, עד שקיבלתי זה, סמק. אין מה לעשות, אז אני אהיה כמו זה, אני אהיה כמו... איך קוראים לו? לא יודע למה זה נותן לי 720. אם מישהו יודע איך לפתור את זה, אני אפתור את זה. אם אתם לא יודעים... You can see 1 minute and 10 seconds left on the clock when now Ukraine is starting to apply some pressure towards the A side. Moore is able to get one. זה באסה, כי אני רוצה לראות סרט עוד מעט. Making it a 5v4. אולי כי אני משדר על 12,000 ביט רייט ולא על 6,000? It's a 1-for-1 trade. It's Mestal. He's looking to find himself something. It's a 4v2 now. Mestal gets a headshot in. Jackie is able to take him down anyway. It's gonna result in bomb going down, but Ukraine still left in a 1v3. Oh no, Sergis will be falling, and we are gonna see 9-7 coming out here for the Israel side. Once again, they're feeling it. You see them looking at each other, pulling up their hands, but they're all feeling it so much. They just want to continue on and win this game. לא, אלעד, אני לא רואה, אני עכשיו רואה את ההודעה שלך ביוטיוב, אני לא רואה אותה בזה של... Is there gonna be enough that they're doing? I hope so for them, because I would love them to see this going in. All some new names. People did know from some rosters, but most of them are still a little bit unknown, of course. So it's lovely to see them play, and it's lovely to see them work together. That they are able to make it work. I'm gonna check what rosters they're actually from. I want to know that actually. Because I know Anakas used to play for Finest. Then we have Blue Phoenix who's playing for Nom. Oh, it's Nom? Okay. Everyone is from Nom. Ah, okay. I used to play in Nom at least. אין להם מושג מאיפה הישראלים באו להם. Psycho in, he's able to find one, will be traded away, and just like that, Israel is able to keep up going. They try to keep it up as well. That's exactly what they're doing. Sergis with the headshot takes down Nestor. ובלו פיניקס משתלטים על הסייט הזה. הם שמעו אותו נשרף גם. Ukraine having the bomb plant. בעייתי, הם לא הצליחו להשתלט. הם חייבים לעשות ריטייק פה והם לא הצליחו. Moore is gonna shoot on the pit. תפסיק לקרוא לו מור, תקרא לו מורי כבר. To make it where the flash is gonna be falling in. 10 seconds. Might be joining in soon. Oh, Sensei on top of the side, able to get one. It's now all in the hands of Sergis. Bomb is not gonna be fully smoked. The fuse will not come in either. Oh, Sergis knows he's off the bomb, and he knows that Blue Phoenix has to run because he's not gonna be alive. And this is gonna be the round for the side of Ukraine. They're able to find 8. They're gonna get closer and closer towards the win on this map. בכל מקרה, כל מי שביוטיוב מוזמן לעבור לטוויץ' אם אתם רוצים. אם לא, זה גם בסדר, פשוט לא רואה את ההודעות מהיוטיוב. יש תקלה טכנית, אבל לא נורא. Well done here by the side of Ukraine, and now אם יוקריין מביאים פה את הסיבוב, אנחנו הולכים להערכה. a little bit less of a bite to play with on the side of Israel. So if Ukraine would win this round, they're gonna first of all get a lot of economic advantage themselves. Second of all, also make sure that Israel has to eco up next. That gives Ukraine chances of keeping it up. Wow, is a one Mori על הקופן. Sensei, speaking of one. Speaking of one. Entering into the side right Blue now. Phoenix, Push is going to be there. Jackie will be falling to Anakas, and still Blue Phoenix on the side. He's going to be there. Blue Phoenix finds a second. יופי של זווית, הוא מעליו, הוא לא יודע אפילו. הוא שמע אותו קופץ. Keep it up. Vergas finding that frag, making it a 2v2. 2 נגד 2 שושנים, הסקאוט יכול לתת, סד שוט, יפה.
וסנסei נמוך 1v2 מאוד, now. נמוך מאוד. Sensei finds one, but has 3 more bullets in his clip. Now he's just one. Has to reload. וואו, 1 HP. Full magazine in the clip. Mestal is faking the first. עובד, כן, אבל אני לא יודע למה זה Well מפסיק done לעבוד. by Sensei for not going for it. If יודע למה Mestal זה would have מפסיק. gone for the stick, Sensei would have been completely סנסei, הנה הוא שומע oofed. אותו. And now Sensei knows where איזה Mestal תרגיל, is. איזה Sensei. תרגיל, Oh, איזה freaking תרגיל. no. He played this so perfectly, hiding in the sandbags. Mestal doesn't realize jumping around, and that's such a good round for Sensei. What a play! And it's a 9-9 in the favor of nobody. Ukraine have been tying up the game, just one player alive, which is gonna be still pretty okay. מורי נתן לו פה כף עכשיו, Israel should go for a לאיך save קוראים לו, now, והוא even קטן though קטן Shushin is still קטן, gonna buy. נתן לו פה כף לבלו פיניקס, לקח לו את היד. עכשיו הוא לא יכול לשחק CS יותר. And I don't know what Shushin is gonna do, but I feel like he's gonna buy 2 scouts in a row, שושן שוב עם סקארט. which is fine if he can take some value with, which he usually did. רוצה, אבל הם דוחפים את הבי, כי הם יודעים Ukraine wins this ששושן. round, they're gonna have AKs and stuff. Scout is gonna be a little bit weaker. Who knows? זה סמוק טוב, כי אז אי אפשר להפיק He's מעליו. able to tag at least one, סמוק but שאי gets אפשר tagged להפיק himself מעליו, as אתם well. יודעים? This is a little bit of a 1-for-1-ish kind of thingy. Jackie able to get at least one kill. Psycho on the side finding a second. Jackie pulls up a second. איזה יופי as של well. זוויות הם תופסים, איזה יופי של זוויות. Massively here. האוקראינים לא Beautifully done פריירים there. בכלל, All alone. בכלל. 5 players surviving here for Ukraine. אמרתי לכם נלך פה להערכה. Bonus round will now come in. שושן עוד פעם יקנה סקאוט. Shushin is potentially gonna buy up another scout. אמרתי לכם. A deagle actually. לא. 4 M4s around it. הולכים Ukraine לעשות would משהו have אחר the עכשיו. chance of going הולכים towards לעשות איזה 11 right אקסקיושן now. מהיר אולי? If they keep on going with their guns, if they keep on saving them, having like 5 players alive, their economy is also gonna be rising up בוא נראה. to the moon, to the air, to the sky. כן, יוקראין רצים. לא, הם לא רצים. בסדר, הם נעצרו על המי. That's exactly what they should try and do. המיד הזה לא פגע The nade בכלום. looking for some particles. שתי מולים שדוחפים אותם אחורה. Unable מאוד to לא get anything בננה, as אבל הם עדיין Jackie will be down to קופצים שם 64 יופי של HP. נייד. Nice nade. Gonna be thrown in. Jackie כל down to החמישייה 60, עושים Psycho אקסקיושן, down to הולכים לעשות 90. אקסקיושן ב-B. יש לנו 3 שחקנים ב-B. הם כנראה The יודעים execute שזה will הולך come להיות in. B. CT smoke is gonna be there. Psycho missing. Blue Phoenix finding one, finding פוגעים. a second, אתם goes for רואים? the third and makes אתם it רואים שהם work. פוגעים את Oh my כל היריות? goodness, זה מה Israel. שאמרתי. They're gonna try to do it and they're able to פוגעים. secure a double-digit number right now. הם פוגעים, הם פוגעים. This is well played here. ממש עוד. In Israel, they keep it up. בלו פיניקס, כל הכבוד. הוא שחקן. באמת שחקן. עושה פה מהלכים יפים, גם הפינה הזאת שהוא תפס שם, זה שהוא לא החטיא את הכדורים. 10-10 now. Anything can happen. Peak is gonna be found. Anarchist able to take one. מישהו במקסיקו. And Blue Phoenix helps him out as well. Israel look like they can still take this, it seems like. What is going on? I thought that Ukraine was going to be good on this map. Or at least just take the win. I thought it was going to be easy. But Israel is definitely showing כאילו why they שושן are still ואנרקז כאילו משחקים worth חצי staying in קלאץ'. this tournament at least. ומורי ובלו פיניקס ומדסטל סוחבים אותם. Peak is going to be found. Blue Phoenix able to take one. למרות שיש להם הרבה קילים, אבל הם כאילו לוקחים הרבה דברים חשובים כאלה Israel having the advantage. נגיד עכשיו ללכת Gonna try to keep לאפרטמנט it up. ולהגיע לשם, בשביל מה כאילו? איזה אינפו זה נותן Gonna לך? try to continue on this path. Just 50 seconds left. Israel. They take this round. They're gonna be leading, but not only that, I feel like they're gonna be resetting Ukraine. And that is making it a whole lot more interesting just in a few seconds. הוא יצליח להביא אחד יופי. הוא Mestal לא ראה את השני, אבל יש לו picks it up. פצצה, אז לדעתי הוא עוזר. able to secure another one. 11 taken here for Israel. פוגע את הכדורים שלו. כל הכבוד.
ישראל, הם משחקים טוב. משחקים טוב, האוקראינים הם נראים רגועים, הם נהיים רגועים, זה בעיה, הייתי רוצה שהם יריבו קצת. כמו אוקראינים רציניים שהם כל הזמן רבים ב-CS, אבל הם לא עושים את זה. זה סיבוב מאוד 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 חשוב. מאוד חשוב לישראל. אם מפסידים את האיקו הזה, זה בעייתי מאוד. A whole lot more interesting out of nowhere. Anarchist is finding himself one kill, making it a 5v4. The Stray will come in with ישראלים כמו ישראלים פורצים תמיד באיקו. unable to take anyone down, just doing some damage to Psycho, and there comes Anarchist, who takes down DemQQ, now making it a 4v3. Another shot is gonna be there. The final one comes in as well, and Anarchist farming some money. He gets 600 each kill. So that's 2,400 in the total of the round, picking up 12 rounds already here for Israel. Yannick's buys an op. Session goes for the M4A1S. And now Ukraine gotta try and make it work. This is the moment where they need to step up. But it's gonna be a tough one. Picking it up, Jackie. Ooh, he's gonna be so close. Could be peeking more here. That's the kill found. 5v4 smoke one way לבוסט, זה הבעיה. See the advantage that has been found here by Ukraine. The bag has been spotted. Once again, Jackie converts. Oh, Anarchist missing. And that's a triple kill there from Jackie. Entering into the side. Could even go for a 4, but misses his shot. Unfortunate stuff. Able to find 2, but the third one will miss. And that is gonna make it a whole lot more interesting out of nowhere. And it's gonna be a 2v5. משחק. יש פה משחק. ששם חייב לחסוך. וואו. He is found. Sergis able to take 1. ולא טוב בכלל. Will be Mestal left alone now. Or Suzzle left alone. Ukraine is able to pick up the round. Gonna be able to secure it. And win at least 11. גם אף אחד לא בא לו מהסיטי. כי הם חשבו שהוא ברמפ. הם הלכו לחפש אותו שם. משחק צמוד מאוד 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 מאוד. מה קורה, אילי? כן, אני רואה את הצ'אט של היוטיוב עכשיו, יופי. Gonna be able to pick it up at least. מה אתם אומרים על We're השולחן gonna see שלי? 11 coming out already here for the לא Ukraine נראה לי side. נוח, Few נראה לי more. כאילו לקחו שולחן של קייטרינג כזה ושמו להם. Scrappy little birds, just feathers and bones. We're gonna see how Oh, things wow, are gonna be looking over. next. 11 to 12 now. Ukraine starting to make some sort of a comeback work. They are still 1 round down. פיניקס כבר מוריד מישהו. Oh, Shershin is peeking Yeah, in, but אתם Sensei רואים takes him את down. הדחיפות האלה? Makes it אני a לא מבין את 4v4, but at הדחיפות the same האלה. time, Blue Phoenix is down to low HP, so the advantage was there for Israel, not or for Ukraine, not anymore. And now even less as Moore is able to take the kill, make it more for the Israeli side, less for Ukraine. Psycho hears the jump from Moore. He's gonna try to exploit it. Good flashbang. Moore is full blind, jumps out, will be down. And that's Psycho getting the kill, running into the B side. Now they know he's the only player. He was the only player there. With Psycho still having the angle, it's Anarchist falling. And so אתם יודעים מי הפסיד פה את הסיבוב? שושה. now he's in the 1v3. Timer slowly ticking away and making it 12 to 12. It could potentially be. There we go. Sergei picks it up. Secures 12 round here. חבל. אמרתי לכם הערכה. ישראל לוקחת טיימאוט.
ישראל לוקחת טיימאוט. כי הם מבינים ששושן עושה פה בלאגנים והם לא אומרים לו כלום. הנרקז הראש שלו נהיה טיפה בגוון אדום כבר. בלו פיניקס שם צועק עליהם. 12-12, an eco round from Israel coming up. Not שימו making לב it any better. שהמאוספד של בלו פיניקס נופל מהשולחן. אולי הוא ככה בגלל שהוא אוהב לשים את היד על הצד, אני לא יודע. And a full buy here from Ukraine coming out. 4 nades are there from Israel. They're all gonna nade down middle. כן, לא יודע איך הוא... There's no one there to be naded. The Sensei is the only one who gets hit down to 30 HP. Or to 70, 30 HP down only. הוא גם יושב נמוך, אמרתי מקודם, הוא יושב... That big of a deal so far. Good first kill there from Jackie coming in, making it a 5v4. Getting the advantage there for the Ukrainian side. זהו, ישראל תחסוך. And with that being said, Ukraine might be picking up a few more rounds. 13 ישראל בלחץ found. עכשיו, הם They בלחץ. just gotta keep their engine on. That's what it is. I think like Ukraine should be the one to pick it up. וחכה להם פה לאקזיט פרקס אולי. לא Their שומע names, but Israel could be coming out very, very weird. Just around the corner peeking like, hello, here we are. We're just gonna take you down, as Israel has been looking pretty solid. They were the team that came all the way through from the last chance qualifier in there. They were the third in their own group. מה, הוא הולך לעשות להם דיפיוז. לא, לא הולך לעשות. But after that, they went on a 5-0 win streak in that second chance tournament, and they were, after that, they were big favorites to make it work in this tournament. But I mean, I wouldn't really see why. At least in the beginning they were. Now they're in the playoffs. Now they gotta show it versus Ukraine. If they show it versus Ukraine, they can make it work. But they gotta still show it off. שתי סיבובים היה יכול להיות פה 14-12. If Israel loses this round, I feel like it's gonna be very, very tough for them to still win this game. They might be on another weaker bye. Then Ukraine might already have. עכשיו הנרקז מפחד לאבד את הוואפ וזה טוב. Like confirmed. הוא עשה מהלך יפה ג'קי פה, הוא ישיג פה הריגה. כי הוא הסמיק את המולי ודחף קדימה. אז הם היו בטוחים שהוא מאחורי המולי, אבל הם ידעו, הם קראו את זה יפה, כל הכבוד. גם הפלש הזה היה מצוין. הם יודעים גם שהם הולכים ל-B. אף אחד לא עושה רעש ב-B שזה מצוין. הנרקז ייקח פה בן אדם, אם הם יפיקו, הוא ייקח פה בן אדם. Looking to hold on to it as well. הוא יודע שהם עשו רוטיישן. הוא יודע שהם עשו רוטיישן. בגלל שהוא הוציא את הירייה הזאת, ישר הוא כבר דוחף צד שני, כי הוא יודע שהם הולכים לעשות רוטיישן. עכשיו בכלל, שהסמיקו את הלייבררי, הם יודעים שהם הולכים ל-A. Onto the under palace position. או אמורים לדעת לפחות. MQQ has a little bit of a spray coming in there, taking out Anarchist, quite low HP. Still, the kill will be found. 2 kills falling left and right, and after that, it's going to be an advantage what Israel has, but still, it will be the bomb that goes down. Sensei is going to be planting it, has the op still, has to make a 1v3 work if he wants to win this round, missing the first shot. Many people charging at him. He knows no one is coming from short, no one is going from middle. Blue Phoenix is going for the stick. Blue Phoenix sticking it for the full 10 seconds, and he's slowly getting the time in, and Ukraine will win or not win another round. It's Israel ties it up. תראו, זה שהוא הרג את הנרקז בסוף עם האוואפ שהוא היה עליו עם הגב, הנרקז קצת הוריד לו את הביטחון נראה לי. נראה לי שזה הוריד לו קצת את הביטחון. Starting to see the pressure on the faces of every single play. You don't see the scream coming in anymore from Israel like they were before. They're getting very, very straight, and at the same time they all want to take the win now. Now that they came so far, they want to make it work.
want to do it for all the Israeli viewers that are in the chat. I see a lot of messages in Ukraine coming out, or Ukraine, from Israel coming out. You guys are definitely supporting your country. Let's go. Unfortunately for me, I would have been supporting the Netherlands as I am from the Netherlands, but I still hoped that they would go to the LAN as well. Unfortunately, they didn't. They lost versus Israel in the... אז הוא שונא את ישראל כי הם ניצחו את ההולנדים, יא מניאק. יא אנטישמי. They lost versus Israel in the play-in bracket, you know, the second chance one. All the third place in the group. It's Jackie able to take one. And gets that trade in, making it a 4v4. 40 seconds left on the clock. With the pillar being sprayed, Jackie finding a second one. Still the op from Anakas on top of the side will be falling down. And that gives the advantage here away. Damn QQ planting that bomb away. Shushan is going to peek in. Good first kill taken. Needs a couple of more. Knows there are two players up close, but gets dinked himself. Has to run in, but the flash is not going to be on time. It's not going to be on time. And Mestel is going to be left alone with 9 HP left. Peak is going to... or 9 bullets in his clip left. Oh, he's going to switch the gun. He's going to switch up the silencer. What is going on? And that Sergey is making it work. And 14-13. Israel are feeling the pressure. They know the next map is being picked by Ukraine. They know on Dust 2 they might not be the necessarily strongest team coming in. And that is making them feel very, very scary. איזה שתייה של ישראלים להביא פיוז שתייה? תביא פאקינג שמפניה, שב שם כמו גבר. אני רוצה פיוז טי. זה שותה בירה בכלל. מה זה הלא רגיל? זה בטח כזה מנגו. או משהו שטותי כזה. Israel doesn't have any money to buy in the next round. And that's the thing that's making me also feel a little bit worried. You see their money, and they're not going to invest. They're going to play for overtime. Israel is going for the overtime. That is something Ukraine really likes. אני אמרתי שיהיה פה אוברטיים, בוא נראה אם באמת יהיה פה. אתם זוכרים את הסיבוב שאמרתי שאם הם מפסידים יהיה אוברטיים? בוא נראה אם אני צודק. It's still fairly possible. They gotta do it with rifles, they gotta do it next round, or they take this one. מה עושים אחרי המשחק? לא יודע, נראה לי להיכנס קצת ל-RP האמת. Even though with 4 USPs and 1 Deagle, I don't know how things are gonna be looking, but if the op in some possible way will be taken down without a single kill falling. ולורן זה ללילה. אני אעשה RP נראה לי, אני אזרום קצת ב-RP, נראה מה קורה בעיר. Things might be looking worse as they execute on B will נעשה איזה משחק. No one is going to be peeking out. I think that feel like Ukraine is thinking of an A stack, but it is a B stack, boys. It is a B stack. Second smoke will come in. One on the boost, multiple players peeking in, and now they realize it is a B stack. All the players on the side just rotate over them QQ, go towards A, but they're still flying in. They're trying to get the final kills, just cleaned up, and they need one more round, and then they win Inferno against Israel. That would mean they're one step closer towards taking this map. And of course, with that going to their own map pick, then they're one map away from going to the stage. Going to the semi-finals. And that is where you want to be. That is where both of these teams would like to be so incredibly hard. We're gonna see if it will be Ukraine or Israel that does it. That's the first kill found very quickly. Still, more down to 55, not making that one any better. 4v4 has been taken. Still, there's a lot of time to play with. So Ukraine has enough time of just playing this one out. But at the same time, still Israel fighting back against them. They're not gonna get the win for free. מה פתאום? איזה for free? ישראל פה תביא להם overtime, יאללה. Still more is just jump spotting. Mori. Jump spotting over the ramp, nading deep.
now. יש לו שתי E, למה הוא קורא את זה מור? If a flash would שתי potentially come in, things would be looking better. Oh, Sensei. סנסei חושב Missing the שהוא up shots סימפל. on top of more. Rotation came in, מחטיא גם את הפלאש לדעתי. but the push towards A is going to be where Ukraine goes. Ukraine, is there anything possible וואו, אם in הם this לוקחים שם round? את הנרקס And they take the בשורט, win, זה 40 seconds left. יהיה לא טוב. זה יהיה לא טוב. Pressure on the B side is on. Anarchist is יהיה the לא טוב. only player left זה יהיה לא טוב. זה הולך to להיות do לא טוב. anything in this round. זה הולך להיות לא טוב, הוא חייב אינפו, קצת אינפו. קצת no. אינפו. יופי. Oh, freaking no. And we're going to see Sergis finding one. It's going to be a 4v3. Israel will be trying to go for this retake, but the bomb is going to be planted. The retake will have to come in. The molly won't be catching them off guard, and the bomb is going to be planted. It can also be planted. ישראל בסיטואציה קשה מאוד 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 מאוד. שושן חייב להביא פה עכשיו. Bomb is slowly ticking away. חייב להיכנס ולהרוג את כולם. We're gonna see the push coming in now into the side. Psycho finding one. Them QQ taking the trade. She's gonna come into the side though more. Still in the 2v2, but the bomb is ticking away. There's not a lot of time remaining. Moore gets sprayed out, and that's where we have it. Ukraine see their happiness. They're picking the map, they're stealing it away from Israel. And now they're gonna be moving towards Dust 2, their own map pick. Is it gonna be enough for Ukraine though? That's my main question. Do they have what it takes to go to the semi-finals? Who knows? Israel will have. בוא נראה את ספינקס בינתיים, אולי הוא עושה לנו יותר... איפה ספינקס? 14-5, בואנה, ספינקס עם משחק טוב פה. Madden has a scout over towards A. This is great. Snappy has long lockdown, but realistically in this situation, it's all on Madden unless Dihar goes for a crazy push of his own. Would be a right window to go for it. You have it, so they're actually going to sweep back through. Alexi has that Mag 10, and there's a reason he went back for it. יואו, איזה וואן של סנאפי. And Madden does have a lot on his plate here, just a scout. 30 מעט seconds נחזור to flash לישראל. off mid. Snappy not going to be exposed, but the bomb retrieved. Close quarters and not checking his tunnels. It's a free frag for Nico. ניקו הרג את ספינקס. אבל אבל ספינקס טוב, אני מת לראות... וואו. Pops his head clean off, and Madden might be there to catch him on the way in. They can smoke doors here, and they've done it the safe way. Need to make sure they don't step before it blooms. Time might be an issue. Overstepping the mark. The tags come through, and the Deagle hasn't connected. They're in. One low though. Jack's at 30. Some Hail Marys through the door. They're gonna push. What the hell? Madden's going straight into the smoke and waiting. Sprayed down now. Snappy needs something. Doesn't have the health. A 1v2. Nico tidies up. בוא'נה, אבל הם מובילים על G2. A late resuscitation out of this international roster. Yeah, recovery here, name of the game, because Ents will have to stomach an eco, or if they're crazy, which we know they are, go for another force spy. This was Monacy getting hated across, and then Spinks pinning him to that back wall. So ראיתם? זה ספינקס בום עם הסקאוט, מדהים. תראו, וואו, איזה שוט. A little bit more spectacular because it was through the doors, but Monacy's reactions were quicker. Get you a boy like Spinks, he does it all. יפה, זה טוב שהם מתלהבים מספינקס, איזה כיף. Name of the game, little investment. איזה כיף לשמוע. And expecting the same, it's Alexi that will post up. Yeah, they might just want to posture here and wait this one out. Dihar's gone back to address lower dark, and Spinks is close mid doors as well, so איך הם יודעים? איך הם יודעים? Hinge smoke is about to land. They will have to push ahead of it if they want to help Madden here. Well dealt with. Alexi B lives on as anticipating some attempts. ספינקס עם הסקאוט לא פוגע בינתיים. You can see the Hinge smoke immediately segregated any of that aggression, right? There was not a chance to really help him out because they come top mid and lower dark simultaneously. As again, I'm sure you at home can hear this through the mics. It sounds like B-Stream for Movistar Riders have identified those screams. Right. Things must be going quite well. Yeah, those sound like Spanish screams, I was going to say. But if you're not up to date on what the context of that matchup is, that game is in the Lanxess Arena. That is a dream for... גם פה יש משחק טוב. And or might just be solo on that A site. גם פה יש משחק טוב, אבל בוא נראה את ספינקס. Nico's definitely present here in this game. Do or יואו, die. יפה. בוא'נה, זה סנאפי פגע בו. And the funny fact is, one of them will be joining Heroic. Another name was on the tip of everybody's tongue for a potential deep run in this event. Coming into the last event of the season, it felt like an event that was wide open. You had Na'Vi and FaZe at the top of the totem pole, but everybody else was a bit more of a
I don't want to say question mark, right? Everybody has the potential. There was a storyline around a bunch of different teams. You got Cloud9, Heroic, NIP, G2, ENCE, Vitality, right? Yeah, sure, big if you're Maui. זה הולך להיות השחקן הכי טוב ב-CS. זה הולך להיות הסימפל הבא לדעתי. זה הולך להיות הסימפל הבא. לא זה, לא ספינקס, חבל. Well, we can hear the yells, but we will actually have an opportunity to check in with what's going on in that B stream right now, just so we can bring everybody up to date if you are interested. It is a best of 3 between Vitality and Movistar Riders. First map is Mirage, and we'll see CT start from the Riders. You can see this is Vitality's choice. I can't believe, I mean, Sun Pius's consistency in these last ויטליטי אם הם מפסידים הם לא בתחרות. אנז אם הם מפסידים הם לא בתחרות. Again, against top tier opposition, we had that discussion just now about Hades and his performance against top 10 teams. Sun Pius does not seem to have been וואלה, אין להם, לא מכיר את השחקנים שלהם כל כך, אני נשבע לכם. מישהו מכיר פה שחקן שלהם? לא מכיר אף אחד. תהרגו אותי, אני לא יודע למה יש לו כזאת שרשרת פנינים. Valencia אין לי מושג. confidence, and now we're seeing that come to fruition here in Cologne. מה איתם? Timeout called, another conversation to have, and you can see a lot of talking from Alexi here. This half, they haven't salvaged it just yet, but צ'אט, נראה לי הגיע הזמן לאכול ארוחת ערב, מה אתם אומרים? 9 בערב, לא? לא חמם לי איזה צלחת? It's looking like G2 are back in this map in a big way. Boosting short, interested to see what that goes. מה לא יפה BK? לא הבנתי. With the help of Diha. מה לא יפה? אמרתי לא יפה? אני לא זוכר כבר. שרשרת? לא, תראה, אין לי בעיה עם זה. אתה יודע מי לובש את זה גם? יש אחד קוראים לו ישראל הדסניה מה-MMA, הוא גם שם שרשרת פנינים, לא יודע למה. קצת מוזר, אבל... תראו את ספינקס. הלאה, לא טוב. Everybody is hot on his tails. Now, whether or not Spinks finds the kill, he'll find the information. That'll free Snappy up for a rotation, but they're already coming towards long. Clear intent here to do this quick. זה היה פלש טוב, ראיתם איך הפלש החזיק אותם? הם לא עברו. יו, ברגל. יו, איך הוא הכניס את זה? Knocks Hunter off of his perch. Nico hiding in plain sight behind the car. It's Snappy as well, straight through the מה קורה יקיר, יח? חבר'ה, אני שואל אתכם אם זה הזמן לחמם לי צלחת של ארוחת ערב של שישי או לא. האם זה הזמן לאכול או שלחכות עוד קצת? Oh, the timing, the timing. And now Diha doesn't know. We need that back, and Spinks saves the day on that one. Light on time, light on options, and it's light on players. G2 running out. בוא'נה, אנז יביאו את G2? אנז יביאו את G2? Ents do weather the storm on the long take. Oh, that's a crispy run there from Jax. We know his aim's on point, but he's only got 14 seconds to work with now, and looks like he wants to retain the AWP. They should oblige as he's around the corner and nobody will be able to run him down in time. So that will be the 9th round, and breaking the streak, the 4 consecutive from G2 now. Ents will post there. למה לא לשאול? אם כולם איתי פה בערב שישי. רגע, בוא נראה מתי מתחיל הזה, יש לי זמן לחמם. יאללה, 8 דקות. אתם רוצים שיעשה לכם סטרים איך אני עושה טחינה? Got this one rolling with a light pistol investment and an explosion on towards the B site with the clutch out. Now we also had Nico coming through with some impact as well. And that's what you want to see from your superstar who's on 11 kills, tied with Hunter and Alexi. Let's see if the AWP can zap one out of the server quickly again. Smoked off, don't want to risk it. Madden in towards lower, cheeky. Nico knows, Madden does not. Great. Tap one kill, Nico executes Madden. No resistance on the G2 opening. Manasi could extend this here. Diha managing his angles well, but Manasi's got him dead to rights. We do see him build upon it. Clean start to this round, and the conversion should come with it. So much time, so much util, and 2 fantastic openings. Star Rifler and your AWP. Wow, Hades has done a lot with that incendiary. It doesn't look like it, but the fact that they just were flashing for long doors control, he might slow them down on their clears as well, expecting someone to still be there. This is an awkward push that he's in right now because Nico already has short control, so he likely has to stay scoped up as he creeps forward. Nico might just bop him away with a tap here, or the AWP could be quicker.
to the draw, and there it is. Hades draws one back. That's going to alleviate a lot of pressure, but Jax has just applied a whole lot more. Yeah, Spinks is going to hurry over there, but there is potential flank as well. These orbs are not ready for this. Spinks, another tap to the back of the head from the Kovac. It's Hunter to finish with Flourish. 5 for G2, 6 sounds great. And could even be on the cards here, because you can see Snappy and Hades, they have the high end here of just over that 4K mark. Everybody else a little bit under. So a couple of missions into the buy here for round number 15. MP9's looking like the weapon of choice for Madden and Spinks, and Deha operating with a scout. Now, this was great from Nico, right? A risky maneuver to run down mid that quickly, but he gets on the tail of Madden there, finds the opening and sets Monacy up to find the second. God, that's too. Yeah, only mouth where you're seeing fights like that. Still, nothing comes through. On those initial attempts, Monacy giving us a demonstration of the pixel lineup. This is old news, mate. Yeah, you got to see the new wave. You got to throw it from long doors. Hades, he really just wants blood and not going to be allowed. Nico revokes his permit. Uh-oh, Snappy's got a bit of a misjudged nade there. And they're already sweeping in. Nico has had enough. He already has the 6th in his mind. It is just a question of making it a reality. SMG is really not the weapon for this, and everyone we cut to just gets completely decimated by the taps of these AK-47s. It's Deha that's made a different bit of a change of conversation. It would all have to be all Deha now. Monacy does miss his first. Just gonna group up. Nico decides he'll take the first fight. Spotted out again. They have to come to him. All blind, finds cover, knows he has the bomb in his control. So it is still a bit awkward for G2. Using their nades, dumping them. Trajectory implies Hunter CT. D is managing his angles well. Worried about long, but goes wide for Hunter. Oh, tip of the head, shining is enough. It's 9 for Ents, 6 G2, a recovered half considering the 8-1 scoreline. 6 of the last 7 in the favor of G2 here. They are back in this game, their map choice, and they needed to be. A great start from Hades. Let's see if he can bring the early game into the late game as we return after the break. הנה שבתי. maybe go and hold long instantly, Oleg. I want to do start של המשחק של זה? I haven't been there yet. זה יפה, אני מת על זה, אני מת על זה. תראו איזה עריכה יפה. Okay. I'm holding flash if they do double molly first. וואלה, יש מצב אני הולך, אני אצטרך לחרבן באמצע הסטרים. מה אני אעשה? כמה חומוס יש לי פה? I can flash. Flashing in front of you. תראו איזה עריכה של הוליווד. Desperately trying to come up with a solution. This time it's a triple boost to Purin towards short water. I'll smoke. Monster. I smoke toilets now. 13 to 11, 2-round lead for FaZe. We go into Vindigo now, actually. Yeah? Yeah, but they have short, so it will be a bit hard. They have short. Spam either direction or make a movement toward either side. He could react to it, but he knows there's a timer. He's backed off, goes safely toward the site. You can also just search monster. לא, עכשיו אני לא צריך We הרבה. cannot take short, just search monster, boys. אחרי כל החומוס הזה שאני הולך לאכול פה. Let's come late, Pavel. Just hold our rain, we will clear right. I'm playing late for. We smoke banana. We smoke banana. I'm doing the flash now. תראו איזה יופי. We're going back. We're rotating B, boys. Let's shot. Look at ABC. Triple boost. He did push or something. Yeah. Full blind. Water, blind. תראו איזה מהלך היה פה, תראו. תראו איזה קאבר הוא יקבל פה, תראו. Despite the awkwardness and the chaos within the site that it was about to ensue inevitably. הוא יעלה פה לדעתי. תראו, אחד יעלה פה והוא יקבל בראש. בום. הייתם?
איזה הצלה? Może gala. Ja zachodzę galę, Gala jest. Zachodzę. הוא ידע שהוא בווטר כאילו? How it's favored, how it's switched, how he spotted. Nice shot back onto Dia. Ring tag to 19. And Hades, who's clutched out a one-on-one already versus Twist, has to do the same on Rain. מדהים, אה? איזה רמה של CS זה, שתדעו לכם חבר'ה, והכל קורה בשניות. טעים לי רצח, ארפי אחרי הזה. אחרי זה האמת. We're back into game, and it sounds like Movi might have just finished theirs. That was a loud roar from the second stream. Vitality and כן, זה רמה הכי, באמת, מבחינת האיים כאילו, קשה מאוד להגיב פה, אחי, קשה מאוד להגיב פה, אתה לא יכול. אתה מוציא את הראש באיזה פינה, אתה מקבל הדשוט. Another Julie. I don't know if I've seen many CT pistols without one. Felt more often than not, hasn't it? And Hunter, equipped with those, has the best spawn right now, either to lock down B or maybe even to try and cheek his way in towards that lower dark position. Looks like he's a latter here. Hold up a second. That's a gooch from Nico out the gates. And yeah, Hunter will be able to slip in towards lower dark. Monacy aggressive on catwalk as well. And the 1x bet odds just... אפילו ישראל נגד אוקראינה. Got a little smaller, I believe. עם שחקנים שהיו ממש טובים ב-FPL וזה, שושן כל היום שלו משחק FPL, נותן בראש שם וזה. אתה מגיע ללן. לא, זה אימא. זה לא אימא, האמת, זה סבתא. הכל פה homemade. אפילו התחינה עשיתי עכשיו. ran up cat and then just went long into A, so the bomb goes down. That's fantastic, and now it's a 3-on-4 retake of this A bomb site. P250 on D here. It does level the odds against those USPs at range. He'd like to take some engagements now, and Hunter with the duel is quite the opposite, but still manages to whittle away at his health pool. בוא'נה, יפה שהם השיגו זה. That time ticks ever favoring ends. זה ממש טוב, יש להם מישהו בלונג, בכלל מצוין, הם שומרים פה טוב יחסית. ראיתם שהסמיקו את הבחור בלונג, הסמיקו את איידיס, הסמיקו אותו, אז הוא לא הצליח להסתכל. כן, אני רואה בטח, זה מתחיל אבל... הנה, מתחיל. יאללה, בוא נראה. בגדול באנו לראות את הסטרים הזה, לא באנו לראות את ה... הנה, אני רואה ישראל, מה התחיל? אין לי סאונד אבל, למה אין לי סאונד? שוב אין סאונד? או שזה בעיה רק זה בעיה אצלם. הנה, וורמאפ. זה בעיה אצלם? איפה הבעיה? מי אני אוהב מישראל? אני חושב ששושן שחקן מצוין, יכול להגיע רחוק. אני חושב שהנרקז גם היה שחקן מצוין, כיום הוא פחות. כן, עדיף שתבואו לטוויץ' חבר'ה, מי שביוטיוב, זה יהיה נחמד. אני לא יודע למה אין סאונד בשידור שלהם. עכשיו תשמעו אותי אוכל. ככה תשמעו אותי עכשיו. לא נורא. כן, אני אכנס להרפי יותר מאוחר, אחרי המשחק הזה. הם בפאוז כי אמרו להם תחכו, לא שומעים את הסטרים. כן, בטוויץ' תמיד רואים יותר טוב. בטוויץ' תמיד רואים יותר טוב. למה לא שומע כלום? לא שומעים. measure there onto the already low Jax. That one is going to rub salt in the wound. Lobotomy right there, pulling the brains out through the nose.
from G2. Great round. תגידו לי שמתחיל ישראל, כי לא שומעים אותם. That was a low buy. Like, Hades was going to have the AWP in this round anyway. Now we make sure that he gets armor behind it and full utility. זה בן זונה עם הסכין הזאתי, איך אני אוהב את הסכין הזאתי. תדעו לכם שחלום שלי, חלום שלי לקבל סקלטון, אוי לא. חלום שלי לקבל סקלטון בלו ג'ם. לא יקרה בחיים, אבל חלום שלי. The area of the site, it's Sushin able to get two. All in the hands of Psycho now, able to get one in the 1v2 now, and it's more finding the final kill. Putting the nail in the coffin for the Israeli side, and they're gonna win. They're gonna take it 1-0 lead here. אם ישראל לא לוקחת פה, אני מאוד יכעס עליהם, שתדעו לכם. And this is the Israeli roster, of course. Blue Phoenix, Sushin. מה יש לו בעיניים? Mestel. מה זה? מה שמו לו בעיניים? קיצר, אני אכעס על ישראל אם הם לא זה, אם הם לא ינצחו פה, אני אגיד לכם למה גם. כי הישראלים כל החיים משחקים דאס 2. זה השתקפות? זה היה הכי מוזר בעולם, למה הם לא הורידו את זה? קיצר, הישראלים כל החיים שלהם משחקים דאס 2. זה כאילו המפה הלג'נדרי של ישראל. יועדי. Of course, there's still Ukraine fighting against them, who did manage to beat them on map number 1. So that first round might not mean very, very much, as they're still trying to keep it up in this round. Zeki with the Deagle, unable to take down Mesto, who's gonna find him, and it's all in the hands of them. He's left in a 1v4. Might be the second round actually going away from Israel here. Should also be the second round going their way. Yo. Also gonna come through. Yes, it is. Sushan is gonna be done. למה הוא קורא לו סושן? למה הוא קורא לו ככה? סושן. אוגי, חזרת? הנה, גם אני אוכל. מה קורה עם המצלמה? בינתיים היא רק מסטרימה. אני לא יודע למה זה משדר ב-720, אין לי אפשרות, עוד מעט. אם מישהו יודע איך לפתור את זה, אני אשמח, אבל כרגע... אני לא יודע למה. אחרי זה נסתכל, אחרי נסתכל. אני שולח ב-1080 כאילו, אני לא יודע למה טוויץ' לא מקבל לי 1080, אולי זה עניין של זמן, אולי רק כי אתמול קיבלתי את האפילייט. אלה לישראל, אני מקווה שהם לא יפשלו לנו פה. דוקטור במבלול. לא דוקטור במבלול, דוקטור במבלול. Normally you would get in this situation with 30 seconds left, but they still have 45. They're just gonna chill. I think that Israel's just gonna save. Smoke on a throne. Push from Ukraine will come in. And the site is gonna be potentially taken over as well. Bomb will be dropped over. פה הבעיה בדאסט, שאם משתלטים לך ככה על הסייט או בבי שחוסמים לך את הדלתות ואת הקייב, אתה כאילו, אתה לא יכול לנצח את זה בחיים. אין פה שום מהלך אישי שיכול להיות מספיק טוב בשביל להציל את המשחק, כאילו את הראונד. Taken away. With that, we're gonna secure. They are gonna secure the round here at least.
כן, הם לא אמורים להיות במלחמה, האוקראינים. Still up close. Together with his mate. Shushin trying to stay alive, but Ukraine isn't going to move any further. They just want to stick to their guns. They're able to win map number 1. הם נראים די רגועים לאנשים שהם תחת מלחמה, לא? תודה נשמה, תודה. להגביר את המשחק? אני יכול, כן. עכשיו אתם שומעים רעש לבן, כי הסאונד במשחק הזה, בשידור הזה לא להיט. I think Spinks would have liked to play, but it's kind of like when he's playing for a different team where he has a match, or he plays in a match against G2 right now in a tournament that's also on LAN. I would also go for EM Cologne if ESL Cologne it is, right? ESL of EAM. Used to be ESL, but now it's EAM. So EAM Cologne. I mean, who wouldn't play there? Like, that would be stupid if you. לא, עדיף להיות בחדר המסריח הזה ברומניה בלי המזגן עם המאוורר. מאשר להיות בלאן בקולון. The price pool is already like more than 20, maybe 40 times bigger. And you're playing in a tier 1 orc where you're getting paid for, so why would you leave to go for that, right? Yeah. בוא'נה, הם השדרנים הכי יבשים שראיתי בעולם. 5v4 from Israel. בגלל שהקבוצה שלהם הפסידו, אין להם Entry has been taken very, very quickly, and I don't know, it was Anak is doing so. Creeping up, clearing the angles, pushing into further into lower tunnel. The flash isn't gonna blind him at Psycho and them QQ and Sync. They eliminate 2. Sergis also finds 1 a little bit later, but that is still gonna give Ukraine some chance of making it work. Smoke on the cross will come in, and now Ukraine is gonna move towards the B site. Moving all the way, it seems like, going for it. Potentially making it a 2-2. סימבל אוקראיני, אבל אני לא חושב שהוא גר שם עכשיו. Sushin is all alone, and with that, it's 4 rounds taken here. 2 rounds taken from Ukraine, 4 players alive. They're making it work. לקח תעשימו. Getting it done. לא רק תעשימו. Repeat gets tossed over. Sushin is able to pick up the op. With that, he's gonna try to save it up, but at the same time, he's being pushed from multiple directions. Nice. Able to find 1, but has 3 more to take. Drops down the op. And he will not be able to pick up the op anymore. It's not there to be found. למה הוא לא בתים שלהם? כי לארגון שהוא משחק בו זה כמו ספינקס ופליימזי וכל זה. They think he dropped the op up, or they think he dropped the op up as well. Now 2-2 has been taken. אתה לא בא למשחק של נבחרות. הלוואי שהטורנירים של הנבחרות היו יותר גדולים מהטורנירים של הקבוצות. Now Israel having to go for a little bit of an eco now. 5 USPs versus guns to play with, so it's not that great coming out for the Israeli side. Still, their players coming out from all the way. Sergis will find 1. The fight will come up, and all the players killing them left and right, making it work and getting it towards the 3rd round win at least here for Ukraine. שושה נתן לו דינק. אני אומר לכם, הישראלים באו חדים מבחינת האיים. Shushin is now in a 1v5 and will be shut down. Jackie takes him out. That will Rush make B. them win yet another round. Ukraine. בכדורגל זה There's ככה? bumps all over the place, getting the lead. ביאנו, תותח. בכדורגל אבל יש לך את המונדיאל, לא? המונדיאל זה פעם ב4 שנים, וזה אירוע, זה לא... המונדיאל יותר גדול מליגת האלופות, לא? המונדיאל, היורו, קופה אמריקה, לא, קופה אמריקה יותר קטן מליגת האלופות. גם היורו כנראה. From Sensei, starting it off massively once more, taking down Mestal. That creates a B play to come in. Anarchist is still going to be there, holding on to the side. Peeks out for more. But it's going to be tough for him. He's creeping up, looking to take the kill, but
Doesn't find it. The main in the meantime. Towards the B site. In a little bit of an awkward fight here. Still inside the smoke waiting. Now he peeks out, but it's still Anarchus who finds the kill. Making it a second one for his team. 3v4 now. Could be taken into more. Sensei finding that kill onto middle. Sergey's not gonna take Blue Phoenix or not gonna take Sheshin down along. Now he does. And all the kills falling left and right, making Ukraine win yet another round here. It's 50 seconds left. Moore is the only one here waiting along. He has to step up massively. עכשיו אתם שומעים, אבל אין סוף במשחק. או שאתם שומעים את המשחק ואני לא שומע את המשחק. או שהתנתקו לי האוזניות, הנה התנתקו לי האוזניות. It's a 4-2 now in the favor of Ukraine. ממש לא טוב. ממש לא טוב. ממש לא טוב המצב שישראל נמצאת בו. 4-2. בלאגן. Moore has a little bit of a technical issue. מורי! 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 שתי אי! איך אתה קורא את זה מור? Of course. אתה קורא את זה מור? Ukraine making it work at least. אם יש לי Call of Duty, מחקתי אותו. I don't know. מחקתי אותו. I think we're having a little bit of a technical pause. We see Anarchus. מחקתי אותו למה הוא תפס לי המון מקום במחשב ובקושי הייתי משחק. אז אמרתי למה, למה כי... Some nice CS, that's a sure thing. Some nice stats to play with. 4 players are gonna stack B right now for Israel. That's an interesting decision with Anarchus still being alone. כן, צ'אט, תנו אנרגיה קצת לישראל. שימו איזה דגלי ישראל ככה בצ'אט, משהו. Whereas Israel stacks up with 4 towards this B side. זה דגל ישראל, חבל שאין אימוג'ים שלי. יש אימוג'י של דגל ישראל או ש... Spotting out the up on there. I feel like they can go B, that's exactly what Israel wants, I think. Mid to B play probably coming in here for Ukraine, and that's exactly where Israel is aiming at. בוא נראה, הם שוב הם יקחו את B. They're gonna try to hold this push with basically 5 people. יופי, זה טוב, זה They טוב. make the wrong mistake, but is it gonna be בוא worth נראה אם it? ישראל תצליח להחזיק Are they אותם. gonna be taking it? Then QQ finds kill number 1. On the back of the site, there are 2 players hiding. Ukraine still needs to clear the site. They have found 2. Car will still be checked. Sensei with the op, another one is gonna be found, and now it's all on the ends of Anarchus. Still, the B play was working out for Israel with getting 2 kills, but not more than that, and that gives Ukraine the chance of getting to 5 אני כבר מסטרים 3 שעות, בוא לא שמתי לב, אני אגיד לכם את האמת. הוא הולך לעשות נינג'ה דפיוז, אני אומר לכם. More and more rounds going away from Ukraine. Every single round they win, getting them closer towards that semi-final spot. הוא הולך לעשות נינג'ה דפיוז, הוא הולך לעשות נינג'ה דפיוז. He does not have a kit, spots out the player, gonna go for the knife. Oh no, he just knife Sensei there and then he runs away like a chicken. כן, Running for his life and... אם היה לו קיט, הוא היה הורג אותו שם עם סכין ומביא נינג'ה דפיוז. כן, כאילו זה 10 שניות דפיוז, יש להם זמן להגיע אליו, זאת הבעיה. רגע, אין לו קיט וזה 10 שניות דפיוז והם יגיעו אליו.
בגדול מה שהוא רצה לעשות שם זה כאילו לתקור את ההוא ולהגיד טוב השחקנים יעשו רוטיישן, אני אלך אחורה ואז כאילו הם ימותו מהפצצה, אבל הם אמרו אין לו זמן לדפייז, בטח הוא לא ילך על זה, בטח זה מה שהוא רוצה שיקרה. אם הוא היה גבר אחוז שרמוטה הוא היה מנסה, אבל היה לו עוד בידיים. Short boost is coming in. People from Ukraine should expect it to happen, and they do in fact as Anarchist is taken away. Gets shut down, Sensei adds up for a second, making it work, keeping the dream alive here for Ukraine in a big way. האוקראינים פשוט חדים מאוד על הדס 2 הזה. And more. כנראה הם משחקים יותר זמן מהישראלים על הדס 2 הזה. אין מה לעשות. Mestel gets that kill onto Spyco. Ooh, unable to find a second kill. Still Mestel's on the side. 2v3. Mestel down to 81. Nice. And it's gonna be all in the hands of Sensei and Sergis now. 2v2 having to come in. Blue Phoenix. Close to Sergis playing, takes him down. That will leave Mestel to be alone. Alone trying to stay alive, but the 6th round secured now. 6 rounds taken here for Ukraine. לא הבנתי למה אתה מנסה לדחוף את הדאבל דורס שיש לך תמיד. אתה 2 על 2, אתה מחזיק יציאה אחת, ויש מישהו שמחזיק את היציאה השנייה שיכולים לבוא אליך. החלטות, אני לא יודע מי המאמן שלהם, אתם יודעים אם אני הייתי המאמן שלהם, הייתי משתגע עליהם, לא מעניין אותי אנרקז, שושן, לא שושן. והם היו לוקחים לי כאלה החלטות, הייתי משתגע עליהם. הייתי, באמת. החלטה הזויה, כאילו. ואני לא מתיימר להבין יותר מהשחקנים האלה, הם כנראה מבינים יותר ממני, אבל בשום מקום בעולם לא תוכלו לשכנע אותי שב2 על 2 אתה צריך לדחוף סמוק בדאבל דורס כשיש לך פצצה בסייט בבי. ואתה יכול להחזיק את שתי הכניסות. לא תשכנע אותי בחיים, לא משנה מי אתה. Starting off this round, of course, with a little bit of underpass control taken here by Israel. They have the Deagles and the pistols to play with. נגיד, זה החלטה חכמה, למה? הם יודעים שיש להם שם AK מחכה. שושן. אפשר להשיג קיל, הם כבר יעשו אקסקיושן ל-A, אתה יודע, אולי יצליחו להרוג 1-2. הנרקז לא מצליח להרוג. בלאגן. Every single kill falling, and then it's all in the hands of Sushin and Mestel to play with. A 2v4, they're gonna run for their lives. It's Ukraine picking up another round, securing 7. תוציא פרדיקשן מי מנצח already. And this is gonna make it better and better, of course, for the Ukrainian side. והשדרנים גם כן אנטישמים, כי ניצחנו את הולנד, את הנבחרת שלהם. בלאגן, אה? הלוואי שנצח 2-1, אבל לא ככה. תמיר, לא ככה, אחי. לא ככה, אני מבטיח שלא ככה. Ukraine will pick up 7. אתם יודעים מה אני חושב? אני חושב שהבעיה שהמאמן, המאמן שלהם, הוא שם עליהם יותר מדי. אפילו מפחד מהם. זה הבעיה, אתם צריכים להביא מאמן, אני אמרתי תמיד שאם יהיה לי איזה קשר לנבחרת או משהו, או שיהיה לי קבוצת CS, אני אביא מאמן שהוא בחוץ. לא ישראלי, לא זה, מאמן שיפחדו ממנו. פקר ראיתי כל הכבוד. Sensei has an op waiting on middle, and he's already found one, so it's all looking so solid. You see the money on the side from Ukraine. 15k on Sergis, 8k on them QQ. And Sensei is also 10k. This is just absolutely crazy stuff what Ukraine is showing right now. And it just doesn't seem like they're going to be stopped anytime soon. It's going to continue on going, finding everything. From Sensei, he's currently on 12 in 4 at 3 KD. Absolutely
crazy, and Blue Phoenix is still yet to find himself his first kill. Really unfortunate there for the Israeli side. Still, Mestel finds one. Tries to make it go a little bit more to the favor of Israel. Not gonna happen though as Blue Phoenix falls to the AK from Psycho. And the entrance path to the A side has now been given away or is opened. We're gonna see the bomb potentially going down. 20 seconds left as Sensei rushes in from short, and there's still gonna be them QQ coming out from long, or it was actually Spyco. ישראל לא יודעת מה לעשות. לא יודעת מה לעשות. ונכבה לי הזלייה שוב. עכשיו היא לא תיפתח לי האוזנייה, אז הסבל הזה. הנה, נפתחה לי. אין לי בטריה פה? למה זה לא טען לי את הבטריה פה גם? Play a card for a little bit. DPR is on a nice level, hasn't died a lot of times. Fishy is also pretty well, but his impact has not been that great so far. Hasn't been having the impact he wanted to have most of the time. But he is definitely not the worst coming out. No one who has been playing in this tournament is the worst. It's not how it is. תצביעו רק לישראל על הנקודות שלכם. שימו את כל הכסף על ישראל. תראו לי שאתם בעד הנבחרת. And now we're gonna see an 8-2 coming in for the Ukraine side. Good shot there from Sensei, fired, and able to get that kill. It will be Sensei looking to find himself a kill. Just on his back, able to take him down, and we finally see the AWP duel being won. Psycho makes a 4v4, gets it all tied back up in their favor. Dink onto Psycho coming in. We're gonna see a little bit of action coming out from the Israeli side finally. Seeing something happen. Seeing some sort of an advantage that they take. It's only damage for now, but it is at least some sort of an advantage. And they take down Sensei the monster, who has taken down many of the opponents. He's been eating them all raw and alive. לא מראה כי הפסדת את הזמן של הפרדיקשן. B-side lineup is coming in here for Ukraine. They're trying to go for it actually with 3 players, and they still have a player lurking out on long. MQQ is still just waiting on long for it to come in. Oh, Shushin misses. Is MQQ find that kill? That's going to result to a 4v3, a 3v3 now. Blue Phoenix down to 24 HP, only finding one. Anarchist missing himself a second shot, making it a 2v2. MQQ running onto the mid area. Could be finding the offer here, could be taking on Anarchist. He has to run in for more. Anarchist, oh, he's onto the side now. It's all gonna be down to MQQ now. Heads has been spotted at Mestel. He takes him down, wins the 3rd round here for Israel. Well done by the Israeli side, able to make it work, and they have to play 4 more. 4 more rounds in this half, and it's a technical pass coming in. This is gonna take a while, I believe. It's on lens, so technical passes usually take long. Everything has to be fixed and stuff. But we're gonna find out how long it's gonna take. ברמה מאוד מאוד גבוהה, ואני מסכים עם זה, ובגלל זה אני אומר שהוא חייב לפגוע את הרבה פעמים לוקחים אותו ממש מהר, הוא לוקח פיקים והוא מפסיד, בעיקר לאיך קוראים לו? לשחקן היחידי שאני מכיר באוקראינה. I don't know how long the pauses are usually taken. Usually takes הם צריכים לשחק, כן, דאבל אופ, זה בדיוק מה שהם צריכים לעשות. לשחק דאבל אופ דאס 2, זה הדבר הכי חכם לעשות. הכי חכם לעשות, במיוחד שאחרי השינויים, הסייטים מאוד קלים, כאילו מאוד קשה, הנה הנרקס פוגע על סנסי. הוא כבר בפיט, אבל הם יודעים את זה, הם אמורים לדעת שהוא בפיט. יופי, בלופיניקס, אתה רואה? הוא פוגע, הם פוגעים. לא שושן IGL, דווקא ראיתי את שושן מדבר.
ראיתי דווקא את שושן מדבר, IGL. לא ראיתי את הנרקס מדבר, ראיתי את שושן מדבר. 1 minute and 25 seconds now as Ukraine is moving into the A side very, very fast. יופי, הוא שמע אותו... Hits are coming in from the mollies. They hear it happen. Jackie trying to duck, but it's not gonna happen. עכשיו שושן לא משחק עליו. Still waiting again. רק רייפלר. Is going to be taken away. Shushan rushes into the side, finding 2, and that's Israel winning another round, picking up 4. 3 more rounds to be played in this half, and Israel could still save. תראו את הנרקס בטירוף! Great for good. הנרקס בטירוף. הנרקס בטירוף, נהיה אדום, נהיה לו הברית של פה, של המצח. The main channel, I think we could. הנרקס IGL? יאללה. Blue Jays versus Spain, and Blue Jays is up front on their Mirage own map pick. They're 10-4. אין לו שום מידע איפה הם. אין לו שום מידע איפה הם. שושן שאמור לשמוע אותו, הוא אמור לשמוע אותו. יפה. לקח אחד. He's able to pick up one. Shushan finds a 5v4. Puts it up. אולי יודע שיש עוד אחד, אבל הוא מסתכל למעלה. יפה! נייס, איזה פליק הוא דפק לו, ראיתם? הוא לא הסתכל עליו בכלל. Around the corner, Jackie is waiting, but Jackie still standing, the Guardian, holding on to his own tunnel. That's exactly what he does. לא, כי יש דיליי בסטרים, אז תראה רק אצלי. תראה רק אצלי. Which are all alive here for Israel. Blue Phoenix holding on so long. So if Ukraine would push there, they gotta fight with him against him. הוא חד, הוא הלך על הזה, תשמעו, זה עניין של שניות בלן, מאיות אפילו השנייה בלן, אבל הקילים שהוא נתן בהתחלה והעובדה שלסנסי יש 21 HP עליו יכול לעזור להם. Fake mid to be smoke. So he can bait out that they're going for a mid to B play, whereas their skill going towards A. Blue Phoenix unable to take down Sergis, who's gonna find that kill. And now 3v3 is there. הנרקס בטח יבוא מהמיד, יסתכל על הקרוס. There's more. He's trying to take it. Ooh, he's running up very, very close. Nice! איזה באטל. Finding one, gets taken away. Jackie with that kill. אפשר אולי, אפשר. הנרקס בא מהלום מהשור. Hunting the bomb down and Ukraine coming out victorious here. Sensei picks it up, takes down Anakas. And that makes it a 1v2. Mestal is the only player left now. אז הפסידו מ-8-0? יאללה, אבל G2 זה היה הבחירה שלהם של המאפ, וגם הם קבוצה. It's all gonna be looking better and better also for the full picture of the game. Mestal, oh, he hears the scope, knows that Sensei is on top of the side. Sensei is baiting with him. Time is running out, but Mestal has it. Nice! Mestal, is he gonna get it? I hope he is. The time is running low, but Mestal, he has gotten it. And yes, he did. It's a clutch. And you look at them streaming, they're so happy. It's a clutch. I would say. Make it work. Make the boys home proud. But of course, we have Ukraine fighting back. They're the ones currently leading. They're the ones who, to be fair, איך הוא הביא, תשמעו, זה שהוא הביא טעות בפיט, זה טעות של הבחור בפיט, כן? אבל עדיין, זה היה עירייה, זה היה שוט כאילו. He's also a little bit CT-sided, I must say. הנרקס דוחף שוב לאנדר. White Peach is good enough on their CT site in order to הם כבר make it. מוכנים לזה, הוא יוציא לו פלאש שם. שתי פלאשים. Nice! Nice! Second, Modi is going to be coming through, but Anarchus will fall short. It's going to be Psycho. Take himself one, but with the 3v2, with the 3v4, with the advantage taken, they're going to try to convert it into even more. Nice. Will be there. Mestal takes down at least Psycho, making it a 4v2. כל הכבוד. Keeping the שושן אופר מצוין. Another kill falling. Session has been picking up the op from the body from Anarchus.
אבל כרגע הוא בתקופה כזאת שהוא לא יודע מה הוא רוצה, הוא לא מחליט אם הוא רוצה ללכת עד הסוף עם האוואפ או להיות רייפלר, שזו קבוצה תיקח אותו באיזה סוג מסוים של תפקיד. כי להיכנס בתפקיד של אוואפר זה מאוד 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 קשה. עדיף להיכנס כרייפלר ולהפוך לאוואפ באמצע מאשר לנסות לבוא כאוואפר מההתחלה. אתם מבינים? בגלל זה מונסי הזה הוא מטורף. הוא שחקן באמת שאני חושב שהוא הולך להיות הדבר הבא של ה-CSGO. הוא גם בטח יגיע לנאבי בשלב מסוים. We don't see the upper, the strength that he has been showing throughout the whole of the first. מי ניצח סיבוב קודם? ישראל. במפה הקודמת אוקראינה, אתה רואה פה. בראונד הקודם ישראל ניצחו. כן, הם לא יכולים, אבל כי אין מה לעשות, ספינקס בקולון. הוא היה בנאבי בצעירים. עם ביט וכל אלה. כן, יש מלא שחקנים, זה מה שאני אומר, זה כאילו האוואפר, רוב האוואפרים שאתה מכיר בקבוצות הטיר 1 הם שחקנים גם עם ביצים וגם שיש להם כל כך הרבה ניסיון, קשה לקבל מקום ישר כאוואפר. בגלל זה הנרקז סוג של נתקע לדעתי. מי בן 40? Possibly, the push to the side could still be there from Israel. Monsi? From Ukraine. Fletcher still coming through. Shushin getting connection, but not more than that. Still alive, still fighting for whatever he's worth. Anarchist jumping up, jumping for a potential jump shot to come in. The boost will also be there. Good kill for Mestal coming in, but he's going to be taken away through the smoke, making it all a little bit more possible still. On short is more to play. 3 players still left here for the Israeli team. לא דיברתי על סנסי, דיברתי על מונסי וביט. אתה דיברת שסנסי היה I'm seeing a little bit of simple fights here. Sensei in the 1v1, jump shotting in potentially 2 seconds, 1 more, and we are gonna get a 7th round here. Israel will take it, and they're gonna win at least, or get to 7 at least now. איזה מזל שהוא לא פגע את הקציצה. 7-8 as it's half time. מזל. פלייר ספוטלייט, מורי מזרחי. מורי, הנה, עכשיו תראה שקוראים לו מורי, אולי תקרא לו מורי. גם הוא בירושלים. מה, כולם בירושלים או שהם סתם דפקו ירושלים כאילו בלי קשר? מעניין למה הוא בחר לעמוד בפוזה הזאת. מעניין אם הם אמרו לו, תקשיב, תעשה כאילו אתה מתאגרף כי אתה סוס על, או סתם אמרו לו תעשה איזה פוזה והוא בחר כאילו לעשות פוזה של מתאגרף. אבל בדוגרים אני שם לכם פה כזה UFC, פה במקום זה אני שם לכם UFC ושם לכם פה נגיד איזה מישהו, אתם בטוחים שהוא פייטר, נגיד ככה. Very, very funny. הנה, אני שם לכם ככה. ולוקח רק אותו. כבר לא בריב. נכון, באמת אני שם פה את מורי. זה נראה כאילו הם נלחמים אחד נגד השני. נראה סוס. Waiting for half time to finish, and then we're gonna go into the next half with an 8-7. At the same time, though, I felt like G2 had some really cool ideas. It's a technical pass for Israel, but looking at it right now, we're still gonna look at one player in particular, which is Psycho. Currently looking good once more. No rats in there. Definitely has been showing up. His efficiency is incredibly high. Hasn't died a lot of times. Kills per round is almost in the green. Headshot percentage decent. So definitely a player to watch out for.
בדבו לך כבר ב-RP? If שדי ב-Call of Duty. on Dust 2 in Ukraine. עוד מעט ניכנס ל-RP. I don't know if they're looking של good ישראל. on בוא their נתמוך city קצת side בישראלים. usually of the לא? מה, נתמוך קצת בישראלים, מגיע להם, מה? but to be fair, I do feel like they are gonna be strong. חבל לי, אני אגיד לכם את האמת, חבל לי ברגעים האלה, כאילו, אין לי בעיה שאני מסטרים את הדברים שלי, אז שהצופים שלי יגדלו לאט לאט וזה. אבל חבל לי שרק כשיש דרמות וזה, ובלגנים, אנשים צופים, אבל שיש משחקים של ישראל, כאילו, מה עדיף לצפות? CS ישראל אם אתה גיימר? אני חושב על זה, אני לא יודע, לא מכיר את הצעירים של היום, כן? אבל בתור אני, שגדל כגיימר, אני לא רואה פה אופציה, כאילו, לא משנה מה ישדרו עכשיו, בגיימינג, אני אראה עכשיו נבחרת ישראל בגיימינג. גם אם היה עכשיו פיפא נגיד, במיוחד בקאונטר סטרייק שזה קרוב אליי, אבל נגיד היה פיפא עכשיו, והיה ישראלי, או היה משהו טוב, הייתי רואה ישראל כאילו. That is making me a little bit worried for Israel already. זה חבל לי מאוד, מה אני אגיד לכם? מעדיפים לראות DM ב-RP, אני לא יודע איך זה מעניין, באמת, אני לא יודע איך זה מעניין, תהרגו אותי, אני לא יודע איך זה מעניין. They will definitely be favoring it a little bit more אבל זה than אולי it כי אני seems יש like, for לי זה example, של Israel is. ספורטאי, אז אני אוהב את הטורנירים, אני אוהב שיש משהו על That's הכף. necking it the most. אני אוהב שמשחקים עם But we משהו are על going to הכף. see if Israel can still pull it off. There's still chances, a lot of chances here. But they got to win the pistol probably. That's a אני אוהב את must הרמה, אני אוהב they can start to build אני לא אוהב something. לשחק Because if בלי, Ukraine wins או the לראות pistol, דברים בלי סיבה. there's also אני אוהב not לראות necessarily דברים עם something סיבה. wrong yet, but it's gonna take Israel a זה few כאילו נראה לי rounds in order התוכן to הכי make that מעניין. time. And looking at the fact that City side is more favorable, then that coming back from it is going to be hard. You may be holding a lead, it's still going to be alright. You sometimes taken a round or a little bit in a row, and then nothing more. Kills are indeed falling left and right now for the Ukrainian side. Picking up the 4v3, picking up the advantage, and are running into the side very, very fast. Israel is trying to peek them down, trying to get the headshot, scattering them, but Jackie finds two, goes for a third as well. Unable to convert it for לא הייתי now. קורא לזה גאווה, כי זה לא גאווה, זה גאווה לראות את ספינקס שמגיע לזה, אבל זה לא גאווה שישראל עכשיו נגד רומניה וזה הרמה, אבל לראות אותם מתקדמים ולראות שחקן מהנבחרת פתאום מגיע לאחת הקבוצות ולדעת שראית את הנבחרת והוא שיחק שם והוא היה טוב, זה שווה לראות את זה, גם אם זה לא קורה בסוף. אבל אם זה יקרה, אם יהיה פה הערכה והנרקס יהיה מטורף וזה, תחשבו איזה מעניין. אני מקווה שישראל תנצח פה, הם לא התחילו טוב. 9-7 taken, they're 7 rounds away from winning this game. It's still far to think about, but looking at the buys right now, Israel is going to be forcing, which means that if Ukraine would win, they're going to win another one afterwards as well, and then it's only 5. That is all starting to become a little bit skeptical again for Israel. That's the thing, for now it might not be looking that bad, but on 11-7, you're already going to think, that's not that far off anymore. That's just by winning this round and winning an eco. That's how fast CS can sometimes go, and a good kill from Mastal will come in, taking him down. Jackie finding 2, and then QQ getting a 1 as well. Beautifully done there by Ukraine. They're keeping the fight up, keeping the spirit up going. And it's all in the hands of Blue Phoenix and Mastal. Blue Phoenix still able to find 1, but has to find some more as well. Mastal on top of the middle, taken away. Same for Blue Phoenix, and that is going to be double digits taken for the Ukrainian side. They're 2 rounds away. Or 2 rounds away. 1 round away from getting to that 11-4. Or 11-7 that I was thinking about. Or that I was saying. That is going to happen, as I don't feel like Israel is going to go for a bye this round. They shouldn't. It is an eco, and also them QQ is going to go for a pistol. They're playing the bonus round to full potential here, Ukraine. This is this could be a very smart move, could also not, but it is working out. Sensei finding 2, Jackie helping out, and a flawless round for Ukraine coming in. The bar is getting thicker and thicker on the top. You see the blue part is getting more and more filled in every single round Ukraine takes.
Dem QQ, what is he gonna buy? Is he gonna buy an היו op? חייבים להביא את האוואפ. Sensei. חייבים Is that להביא את gonna be האוואפ, worth it? והנרקס חייב לסיים פה עם Do you איזה feel 40 like it? קילים. עם האוואפ. A pause will come in. I think it's a technical one for the side of Ukraine. מעניין על מה הוא מתלונן. הוא כאילו נראה מצביע על הצד של הישראלים, מעניין על מה הוא מתלונן. אתה חושב שהם We השתמשו are going to see how בצ'יטים של things are going to רדאר? be looking 11-7 if Ukraine would win this round. Oh, okay, it's them QQ buying the op for Sensei, or Sensei buying the op אני himself. הייתי בטוח שהישראלים... All or nothing, it doesn't matter. All in all, not that that is going to make a big of a difference, but with Anarchist finding that first tag, that's going to be a good first bit of damage taken. Oh, running fully into the nade there, Shushan. If he just stood away for a little bit longer, he would have been able to make it work, but he gets fully hit by the nade there. Boost from Blue Phoenix, not going to be found. Nice nade in the open. Anarchist down to like 30 HP. Mestal down to 70 as well. And Shushan also to 50, so it's looking all pretty solid here early on. Psycho is still up close. Flex is going to be raining in. Psycho finding one. Sushi with the trade. With 1 minute left on the clock. Rails looking to convert into a little bit more. Smoke gets dropped over. Both way has been looked over as well here by the Ukrainian team. Trying to get into the side. Nice smoke combo here. Wombo combo, as it will be Ukraine. Pushing into the side, or at least trying to hold on to the side with Sensei still posted up with his AWP. He has a nice angle here inside of a one-way smoke. If that one-way smoke fades, Israel might be looking at some trouble, but Sensei is still posted up. The nade gonna be chucked towards him. The AWP connecting onto Blue Phoenix, making him down to 50 HP. And slowly but surely all the HP is starting to vanish for the side from Israel, but same could be said about the Ukrainian players. It's only Anarchist and Blue Phoenix left. Anarchist with the AWP and Blue Phoenix with the AK onto the side. Them QQ peeking out from long. Oh my goodness, find that kill. And for a second I thought that was Sergey. It's actually them QQ, what are you doing? Coming out from CT, getting them all, getting 3 kills and winning the round. What a absolutely monstrous play there from them QQ coming in. And he's winning yet another round, picking up 12 and securing it for his team. I called it. 4 more to go. I called it. And then we have potentially found ourselves our third quarter or semi-finalist. Cheater, הם צריכים לרשום לו עכשיו בזה, cheater. Called Ukraine, but they still gotta do it. 4 more to find. The lost bonus from Israel is gonna be fully, so every single round they should get a buy to get a plant as well. Blue Jays did manage to win first map versus Spain, in 16-4 fashion. So Blue Jays, a team to watch out for. When they're warmed up, when they're ready, they seem unstoppable. They're going to continue their dominance they have been showing throughout the whole tournament so far. Good kill there coming out from Jackie, making it a 5v4. And once again, advantage has been taken by Ukraine. Boost will be coming in. Oh, not a run boost is going to be thrown. 5v4 is there. Sensei is still gonna just post up for this short play. Smokes and lineups are coming in onto the A push. There they go. Mestel didn't spot the player out on CT spawn, but was still a player there. Once again, Mestel spots someone out, but isn't gonna be shooting at him or something. Sensei will finally take him down. Mestel was a little bit unlucky there with not spotting the players out in particularly, but if you're not watching the single spots, oh, Blue Phoenix here's the steps on short, is going to be shut down, and that gives Ukraine the opportunity to win around once more, and it's 13 taken, but still, it is going to be the bomb that has been planted already. The retake will be coming in, the bomb is going to be defused, and they're 3 rounds away from winning.
We hear Sergei streaming. He's so incredibly close to their dream. Ukraine could be going to the semi-finals of the European Championship, still having a fight for the World Championship spot, or getting it in Bali. Get a play in the end of the year, which would be absolutely lovely. אין לי בטריה? אוי, לא, יש לי 1% בטלפון. רגע, שיט, אני אביא מקום. This is gonna come in, Anarchist, able to find one. Peek from them, QQ will come in, able to take one more down. Same goes for Sensei, and that's gonna be every single one of Ukraine picking up failures right now. Every single one of Israel getting shut down, but Ukraine also finding everything right now. It's just unbelievable what we're seeing right now. Shushin is gonna be walking his way around the box. Still, the bomb could be planted. That's gonna make it a 2v2 now. Bomb is gonna be going down. 1 minute and 10 seconds left. The nade gets thrown in, but no one will be found whatsoever. Time slowly ticking away. This is a second nade picked up. He's gonna juggle some nades towards Sensei. Oh, there goes the M4 as well. Nades are being picked up. Retake will have to come in. They're gonna double nade car, but that's not the spot where they are. They're double peeking them, and Shushin makes it work, gets 2, and wins the round for Israel. One more, at least, has been found. And they're gonna try to keep it up. 13-8. 3 more. That's what Ukraine needs. But at the same time, Israel is still there, trying to fight back. Fight back. בטח שאנחנו fight back. Israel. Still, Ukraine is on their final buy, so this could be actually some kind of a reset coming in here for Ukraine. That would make it a little bit complicated. Sensei is going to be run down, chased down as well. Multiple players fighting against them, but Ukraine is getting killed left and right. Then QQ finding 2, and Jackie also heading up for 1. This is so lovely played, and it will be 13, potentially 14 taken here by Ukraine. איך הוא יודע לרוץ מאחורה? איך הוא יודע? 2v4. איך הוא יודע לרוץ מאחורה? Ukraine has been taken and they're gonna be all alive. All of the Ukraine players are gonna be living for one more time, and איך הוא הגיע לשם? הוא גם היה כל כך מהר. away from getting at least an overtime. Even נשבע אם הייתי במשחק הייתי אומר עצרו הכל, אני רוצה לבדוק זה, אני רוצה לבדוק ל-QQ הזה את כל המחשב. Looking at their screens, looking if they're cheating or not, whatever. הנה! Or just בודקים if they are cheating. what the technical issues are. רואים? רואים? הם אמרו שהם cheating. He's even cheering with them. הם אמרו שהם cheating. Getting fist bumps all over the place. Mestel has been able to find himself one though, making it a 5v4. Gonna run into the side, but Jackie gets the kill through the smoke. Has a gap in there, so it's fair that he takes the kills. Anarchus will be hit up to 15 HP as well. Isn't making it any better, and a nade will finish him off as well. Oh my goodness, a 3v4 now has been found. Ukraine walking up onto short, it seems like. They're going with 4 players there. Shusin knows that they're not gonna go for long, and there's no op anymore for Israel. The advantage isn't going to be for them either, so it's all counting up, and maybe Ukraine's going to line up and execute to go for the retake. That would be a lovely play. I would love to see that happen. Not going to be quite happening. Yeah, still the one-way smoke will be there. That's an interesting play. Knows where they are, but they cannot shoot through walls. They're too thick, and it's all going to be blue. Phoenix in Goose Plane has to be stepping up, has to be killing them all, and he's not going to be able to do it. And that's Sergei's making it work, 15-8, and they're one single round away, Ukraine, from getting towards the semi-finals of the European Championship 2022. And this would also be my final match for this whole tournament that I cast to you guys, so I really enjoyed it. But we might see ourselves having the last round, so we're gonna be excited about it a little bit.
הנה, איפה הוא? הנה, זה Some הוא. tears תראו איזה מניאק, תראו איך הוא נראה. running through my eyes. תראו איך הוא נראה, תראו. It's not that bad. We're gonna see how it's gonna happen though. Double upset. גם הוא נראה all. צ'יטר, אגב. This can be שתיהם נראים everything. צ'יטר. It's for all the marbles now. Israel cannot lose a single round anymore, or they're gonna be out. Sensei is posted up with his op. Still, we have another player joined up with him, which is Psycho. מאזרבייג'אן כזה. And MQQ is already joining in from behind. MQQ taking a kill. תראו איזה צ'יטר אתה! Anarchist down to 10 HP. The nade isn't gonna be flowing him down. Out on long they are. Good flashbang potentially for some players. The Phoenix Blue Phoenix gets shut down. That's a 5v4 taken. Ukrainian players are getting more and more hyped. Moore is burning alive like a chicken. And it's 10 HP remaining for Anarchist and more. With 1 minute left on the clock, things are all not looking good as you look at the Ukrainian team. They have 5 players with full health left, no casualties, no damage taken whatsoever. Sensei picks up another one. Moore is also gonna fall, and that gives only Anarchist and Shushin the chance of doing something in this round. Shushin still finding one, but has to make some more work, spraying and praying to potentially still catch them off guard. Not gonna happen. With 40 seconds left on the clock, the time is running out, the time is running low, but still a kill can be found. 65 and 10 HP is taken to the final players from the Israeli side. Molotov on the hands of Jackie has an op as well to play with. The bomb is going to be planted on the B side. It will be heard by Psycho. He's going to be going to the window area. If he takes the guy with 4 HP down, the other one could be taken down with just a pistol shot. Shushin is waiting in the smoke. Are they gonna expect the player to be close? Yes, they are. A no-scope kill from Jackie coming in. And now it's all in the hands of Anarchist. He gets shot down, and Ukraine will take the win. They're gonna be victorying, and they're going to the big stage. 16-8. They're gonna take the win, and they're gonna take the victory. 16-8 win here coming out. Prone to expect from them. Yeah, 3 Galils. Eagle here with right smattering of util as Diha lining up some util towards mid again. We'll throw out a smoke over towards the K position. Now this is just לא, אני גם כועס על שושן, אני אגיד לכם את האמת, אני גם כועס על שושן. a couple of HEs and Monacy. Let's pepper on through to see if he can רגע, נראה אם ל-G2 יש פה סיכוי, רגע. אני כועס על שושן. Lexi's actually in a very powerful position for the MP9. כי אני לא יודע למה הוא מחזיק את הדלת, זה, אני לא יודע למה אתה מחזיק את הדלת שם, זה כאילו כל כך לא מובן לי, לא מובן לי. Especially with the support of Nico, it is justifiable. What is he up to? Does he want to לא push מובן לי, off? אני מנסה לחשוב כאילו, למה אני... Just mistimed. Madden will take him down. Good catch to clean. Is Nico? מנסה לחשוב על איזה... Thinks better of it. So they do maintain. אבל למה הוא לא רצה להמשיך את המשחק? אולי הוא כעס על הנרקס שלא נתן קולים טובים? אולי היה שם איזה בעיות של לגו? אחלה ספינקס. אחלה ספינקס. It's all Spinks. He's given them a leg up in this round and up the טוב box. Down goes מיידן. Monacy. Jack's the A player. בוא'נה, הם בחרו Arriving אנשנט. late. מעניין. Manageable task on his plate, especially if he can take down Spinks. It cost him a heavy blood price, but Madden equally low. יש לו One וול bullet בנק is all it will take for either of them. Oh, well played. Okay, so if he smokes and fakes, Madden either gonna reveal himself with a wall bang or walk it out. Jax, you need to tickle it now. Does so. Reveals himself, knows where he is. Spray and flame, spreading as well. Jax, no territory, just gets out, needs a fresh mag, and he's given up the ghost. No kit available. Madden clutches up with a low HP. Nice. Yeah, Jax unfortunately not really known for his prowess in the clutch right there, so you can see him having a rough time. כמה זכית? בואנה, זכית ב500. Just go down to the flames, but Madden will surge forward, we'll get that kill, and thank you very much, Spinks. Great work. כן, פאניקס, לא יודע. לא יודע מה להגיד לך על הדחיפה, אני לא יודע מה להגיד לך, לא, בדאבל דורס הזה, אני מנסה לחשוב על המהלך הזה. כאילו, עזוב שהוא כנראה צ'יטר, והוא נתן שם ירייה של צ'יטר, המניאק הזה. אבל אני מנסה לחשוב על למה לעשות את זה. שהנרקז נמוך גם. מילא הנרקז עם 100 HP, יושב במיקוב טוב, עם רובה טוב. אבל לא, היה עם מק 10 או משהו כזה, עם 10 HP בסייט. Everyone's rocking that 5-7 these days. איזי פורנס, הלוואי שנשאיר את זה בסוף המשחק הזה. Retro taste. He's likely cleared here by Diha. You say likely, I say not so much. יו, אני מת. Because 2 יו! and 1.
available to him. He does take them both down. Beautiful with the one clip. Will get run down, but info and damage dealt to the hands of Ents. Now, they should be able to get this bomb down uncontested. It's a bit of a late react out of the G2 squad. Limp smoke forward here to try and facilitate, but the flash forward, I think Padden might catch them in time. Off guard, Modesty down. Still a 3-on-3. Yeah, unfavored now. אבל עדיין 10 HP. I mean, it's a lovely catch from Jax. It seems like Ents will stabilize, though. No one really particularly threatening. Snappy over on towards MBK. Oh, Francis. And there you have it. אתה פרנסיס של אופדו. Nice. Nico has made this incredibly costly. Spinks does not shy away from the fight. 3 kills to him, as he's already starting to catapult up the scoreboard. The 5 frags under his Man, you read Fall Guys? Didn't feel too worrisome there, even though Nico got a couple of nice ones today, you know, I felt like that was going to be theirs. So this from Jack, I am surprised that he wasn't cleared here. Usually very diligent is Dha, but doesn't clear his corners, and him and Hades fall at the hands of that CZ75. But something that I want to highlight with the CZ before Jax is he gets 2 kills, but he only gets $100 per kill. Maybe we can have a look at that one, Valve. I don't know what you at home think. Maybe even just give us 200. Don't even go the standard 300 here. You get a little bit of something. So I think it's a B stack from G2 with these USPs, and the only real weapon to boast about is the Deagle in the hands of Nico, which they are trying to boost up and over. You can see this angle that it's going to give him to peer down the B ramp. Now, Ents quite literally have the entire map to work with, and they walk into this. They walk into 2! 3 frags from G2. Oh! Binks eats lead. Nico feeds him. 3 from the Deagle, and it was one of the only weapons in play. That was it. It was just USPs and a Deagle. And they've gotten it down to a 1v4. Horrible for Dha as he does some housekeeping. Doesn't want to get this any better for G2 than it already is. He could win this, though. I mean, there's no doubt about that. Nico. But G2 already got the lion's share of the legwork done. Don't need to throw this away. Don't need to take a fight in vain. Nico's bringing that AK into play as well on the fade. He's in the right place. בבקשה שלא יבקש ממני להתחבר כזה או משהו מגעיל. אוי לא, תפסיק. What a round. I mean, look at this in review. 4 kills from Nico, boosting him up to facilitate that first. And then they do just jump in. You point at the map. The entirety of the rest of the map completely unoccupied. And Ents go for a quick hit into the stack. Well, they know that there's 2 here, so you can see why they surge forward in cave, because they want to punish the boost. But little do they know, because they don't have any info, that they're walking straight into the Lion's Den. So fantastic stuff. And that is going to be a game-shattering round here for Ents as they look to throw out some of these infinity mollies that FaZe were doing against them the other day. You see this carpeting the floor of mid. It's going to disallow the push forward and give them space to work with. Look what it's done to Modesty. He has no info mid, neither does Hunter. He's got a slight gap for the cross up to red, which he hasn't hit the shot. Madden, though, spotted. He knows he's known. A lot of moving parts to the openings of Ancient these days. Oh, no, die. Well, the adjustments to that spam, it's not quite as easy to get the damage you're looking for, but Red House under threat here, and with Hunter tasked to cover that off, and Temple closed on at A as well. It means that 2 players have to hold A, 1 mid and 2 towards B. Very tight line here from Hunter, and he's actually called his cousin into action. רגע, לשחק פול גייז עם שלט אבל? Showdown. And just unloading magazines. Nico, he wants to get this done. Nico! A nice tidy 4. This is Dunzo. Just the dig on Dha, couple of clicks. Jax was laughing at him, and Nico's in the server tonight. That is something to be feared. Very, very early doors, and he is up to 14, Chad. We've played 5 rounds of Counter-Strike. Yeah, he has just made Ents' bed and might even be tucking them in here, because that was a force bug. So not only did he have the impact on the Deagle upgrade, the only upgrade, and then stalling out a force buy almost single-handedly here. The last one, the crispy little tap to the dome. Ents have to go on an eco of their own. G2 should be up to a 4-2 scoreline, and there's no worries about the force buy loss that they had at all. This is a fantastic recovery. Nico has just ruined everything Ents set out to achieve.
just one deagle in that previous round, and now, well, you can see that both Diha and Hades yet to get off of the starting line. And we know how influential the Orber of Hades and the Rifler of Diha כי אתה יודע למה הוא שמר אותי? כי זה בדיוק מה שדמיינתי בראש, הוא עשה בדיוק אחד לאחד את מה שדמיינתי ורציתי להראות לכם ולא היה לי איך להראות לכם והוא עשה את זה, איזה גבר. overstepped the mark. We have currently a two-man setup in mid. You can see Hunter playing anti-flash. Alexi has full B lane control in combination with Nico, and it's Monacy's orb that they are trying to allow to patrol. Jax extremely passive with the Org, and that's something to note with Jax. He had the Org over there on Dust 2, and it's his weapon of choice here again. Now, Jax traditionally has very good aim, but maybe in an anchor position like this would want the extra 10 bullets, but when the economy's a little bit rough around the edges, he can still pull out the Silent Stem 4. So that's great from him, and oh, that is quite the bounce back indeed from Vitality on Vertigo. So that series will go to the third map, and pressure is something you need to keep in mind for the Riders. We can talk about the type of Counter-Strike they're playing, the type of, I want to say, the type of Counter-Strike that Mopos plays, right? He's not scared of anybody, but when you're in a game that is going to get you into an arena, maybe there's a little bit of doubt starting to creep in. You called it half of Australia, half of Vitality. They have more than enough experience in those type of environments. Yeah, I mean, digging themselves out of trouble seems to be most of their life, this new roster. But yeah, there's volatility in Vitality that I haven't been able to truly wrap my head around yet, really. I mean, they can go from one day winning the tournament to the next day looking bleak and meek, and then right back to their winning ways. It's on a map-by-map basis as well. You really don't know where to begin it. Well, hopefully we get to see the best of Vitality, because everybody has high hopes for the mix, and we are going to see a timeout here called early from Saw. Exhausted all of them over there on Dust 2, but it was all for no 8-0 start. Hades doing a lot. And we need to take a look at some of the utility choices here for Ents. Spinks hasn't purchased on in yet. So as Diha and Madden have, well, a smoke between the two of them. Hades and Snappy, they bought what they had. Now, Spinks will get a molly here, but that means they can't do the crowd control utility that we saw on that little... לא נורא. בוא נראה איך אני מצטרף אליו. זה לאנץ' רגע. חגי בי, איפה אתה חגי בי? נסו למשחק, אם אתם לא משחק, אם המשחק יותר קל לי. לא, רגע, אני רוצה לשחק איתו. כן, מריו פה. מי שרוצה ללכת לאופנון עכשיו, ללייב שלו, ולהצטרף. אז שיבוא עם כל הזה, אנחנו נפתח לובי של 10. הנה, נו, יאללה, בואו חבר'ה, בואו. כמה יש לו שרוצים לשחק אצלו? מי רוצה לשחק, חבר'ה? אנחנו נפתח בינינו, ואז יהיה בטוח מישהו שיסובב, כי מישהו בטוח יזכה. איפה אתה? יאללה, פאניקס, ביקי, יאללה, בואו. יש עכשיו 14 איש. אפשר, דוקטור, כן, תגיד לי מה השם. כמה רוצים השאלה לשחק? בסדר, אני אהיה יותר שקט. שאלה כמה רוצים לשחק. השם שלי, הנה, יש קישור לסטים, שלח פה. אתה בפנים? איפה אתה בפנים? איך אני נכנס למשחק? כן, הנה, אנחנו... יודעים מה? בוא נעשה שרת פרטי, אנחנו נמלא 10, יאללה. בוא נעשה שרת פרטי. רגע, מה אני עושה פה? בוא נעשה שרת פרטי. רגע, אני רוצה לחבר שלט. בלי פרטי. עדיף חבר שלט? יאללה, בוא נעשה שרת פרטי. אפשר, תבואו כולם יכולים לשחק, הוא עושה שרת פרטי עכשיו, אתם שומעים? יאללה, גם סול גודמן יבואו עם הצ'אט שלו, יאללה. אני לא יודע איך להצטרף. יש גם לייט בטוויץ', יאללה, זה הקוד, סול. הנה, הוא הביא את הקוד, רגע, בוא נראה מה הקוד. שיבואו גם נשיא, חבר'ה, לכו תנו סאב ולייק בטוויץ' לסול גודמן. איפה הקוד? קראו לו אהבה, מי שפה, לא לשכוח. רגע, מה הקוד? H6E02. H6E02, רגע, אני שם לכם את זה. יש שרת פרטי פתוח, אמיר. יאללה, בואו לפה, חבר'ה. H6E02. רגע, איך אני עושה את זה? איפה אני עושה את זה? Next. בחיים שלי לא שיחקתי, כן? קודם כל, איך אני מחליף לקונטרולר? איך אני עושה שרת? פה? איך אני מישהו יכול להסביר? show selector. מה? show selector? איפה יש פה show selector? אוקיי.
costumes shows. A6. איך אני עכשיו משנה, חבר'ה, איך אני משנה לעבור לשלט? איך אני משנה לעבור לשלט? הקוד הוא H6E02. אני פשוט משחק? כן, אוקיי. איך אני... הנה, השלט זה חובר. יש לי גם מאחורה זה, פאנלים. זה סקאף. רגע, אבל... איך אני... חבר'ה, תנו לי את המקשים, אני לא יודע את המקשים אפילו. אני לא יודע את המקשים. רגע, בוא נסגר את זה. מה המקשים? מקלדת יותר קל, אבל אמרו לי ששלט עדיף. לא, לא צריך להיות בדיס. בואו לדיס של אופנון. אז רגע, אני אתן לכם את הדיס של אופנון. אני לא יודע אם הוא... זה... אני לא יודע אם הוא... הוא לא בזה? לא, אני צריך להתרכז, אלעד, אני לא יכול להיות... אני צריך להתרכז. מה, אין צ'אט בזה? אין צ'אט במשחק? רגע, בוא נפתח... בוא נגיד לו פאנון שבוא נמראה... אם יש בשרת דיס אצלו רגע. אם לא, נבוא אליי. אם לא, נבוא אליי, רגע. רגע, אם לא, נבוא אליי. או, c'est pas possible. c'est pas possible. איפה הוא פאנון? נראה לי נסגר לו עליי. נסגר לו עליי. פליי יהיה ה-13, יאללה, כנסו. פם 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 H6E02 דוקטור נכנס, נשאר לנו את never play ואנחנו מתחילים. רגע, never play ואנחנו מתחילים. never play, אנחנו מחכים רק לך. סנסי, פנינג, סטילטימי, ראי, טוב, חבר'ה, גדולים אתם שבאתם, גדולים רקסר אתם. פרו, אביב אם. שכל אחד ירשום גם את השם שלו במשחק בצ'אט, שאני אדע מי לוקח בסוף. יש שרת דיסקורד? בטח שיש, כנסו. כנסו, אני בדיסקורד. בואו נכנס לדיסקורד, צול. יש, פתחתי, כנס. אני עושה לכם הזמנה, חבר'ה. יאללה, אנחנו 13, אפשר להתחיל? מי שרוצה לבוא... כבר מתחילים, חברים. כבר מתחילים, הנה רקסר נכנס לדיסקורד, הוספתי אותו. דבר רגע רקסר, שנשמע ששומעים אותך תקין. הנה נדב מור נכנס גם. יופי, רקסר שומעים אותו גם. אנחנו 14. יאללה. שכל אחד ירשום את השם שלו במשחק, חברים, שאני אדע מי לוקח את הסיבוב בשושי. יו, זה פעם ראשונה שאני משחק. איך קופצים? איך קופצים? ברווח. אין לי רווח, יש לי שלט של... חיברתי שלט, אמרו לי זה יותר טוב. אז אין לי מושג איך קופצים עם השלט. איך קופצים עם השלט? זה אני לא יודע להגיד לך. תכניס את החבר'ה שמחכים לך בדיסקורד ואני שנייה מחליק בטריה. הנה, אני מכניס את כולם, יאללה חברים, כולם פה, כולם פה. אנחנו עושים עכשיו... חליף, אני מקווה שבוא... מתחילים כבר. איקס אתה קופץ ובריבוע אתה צולל קדימה. אוקיי, שישה. אפשר להתחיל? תודה שאתם... אני שואל את הצ'אט, כן, תתעלמו ממני, אל תדברו, אני מדבר עם הצ'אט. אפשר להתחיל, חברים? כולם בפנים? אני לא יודע מה עושים. משחקים. קופצים. אמרו לי איקס קופץ וריבוע אני צולל, אוקיי. יאללה חברים, אנחנו מתחילים. יואו, איזה פדיחות אני הולך לעשות פה עכשיו. בשיפט אתה מטפס... איזה שיפט? אני עם שלט. אין לו, אוי. איזה שיפט. אז מה, אתה לא צובב את שושי היום? לא תרקוד איתה צמוד? אם אתה עם שלט? רגע, איך... אם אני זוכה מקום ראשון אז אני מקבל סיבוב? מי שלוקח את הכתר רוקד עם שושי סלואו לסיבוב, כן. מה, עכשיו? במשחק הזה? עכשיו כאילו?
כן, כן, כל משחק. אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא, יש לזה, לא יודע כמה ראונדים, אם זה מפה אחת, לא מפה אחת, אני לא יודע. אוי לא, יש פה אנשים שמכירים את זה טוב. זה בערך 2-3 מפות. איזה מפה מעצבנת. אוי לא. זהרו מפירות. תשרוד, תגיע בין הראשונים ויהיה בסדר. מה זה? יאללה. לא סידרתי הגדרות. מי יעבור, חברים. לא סידרתי הגדרות. מה זה, אני לא מצליח ללכת. איך הוא תופס אותי? אני לא מצליח תראה ללכת. את ההמבורגר המניוק אני לא הזה, מצליח איך הוא תופס ללכת. אותי. איך? אוקיי. תראה ההמבורגר המניוק הזה תופס אותי. היה! תראה שלא ידפוק אותך הבננה, סול. תראה לא! שלא תקבל בננה. לא! לא! תראה שלא תקבל. לא! לא! אחד מתוך 9, אחד עבר, 2 עברו. לא! בוא נראה, 2 עברו, האם אני אעבור? אני מאמין שכן. לא! הכל יכול להיות, חברים. לא פייר, זה לא התחיל עם הזמן, זה לא התחיל עם הזמן! רק בגלל שהוא רצה לתפוס אותי אחרות, נראה לי הוא לא עבר. לא! טול, אתה מפרגן מאחורה. אבל אני לא! אבל זה לא התחיל לי! זה לא התחיל לי, נשמע! התחלתי אחרון! לא! אכלת את הלקיירה. אני עברתי, סול. פיס דה פוט! פיס דה פוט, למרט. למרט. לא, אני דורש עוד אחד. תכף, נסיים, מה? נראה מי סובב את שושי ואחר כך נעשה עוד אחד. יואו, תגיד לחבר'ה שלך בטח. בינתיים שיכנסו, שיתחברו. כולם עברו, בוא'נה, יש פה איזה 4 מהצ'אט שלי, לא 5, מי פה מהצ'אט שלי? אני. לא יודע, שיפעילו. יאללה, יאללה. חבר'ה, מי שרוצה לבוא לפול גייז, אני צוחק אחי. בוא נראה מי ינצח, בוא נראה מי ינצח. אתה יכול לתפוס. כל עוד אתה עושה דברים שאפשריים במשחק וחוקים במשחק הכל טוב. בוא נראה את סנסי, הנה סנסי, הנה ביטה. אתם צריכים, בשביל לעזור לכם, אתם צריכים לספור כמה פירות ולעמוד על מה שהכי הרבה. אתם תראו ריבועים. שבטיחים ושתי לא, כן, תעמדו למעלה. עכשיו, תעמדו על זה ויראה לכם תמונה של זה ותעמדו על מה שיש הכי הרבה. לדעתי ירוק. למה אני עוזר לכם? 3 אבטיחים היה. יואו, איזה טוב הייתי בזה. יואו, זה חלשים. איזה מפה מעצבנת זאתי? 2 אגסים ו3 דברים כתומים מוזרים, חולים מוזרים. 1 פשוט. 3 אגסים. 7 אגסים. איך 7? 2 אגסים, 3 סגולים. הוא מבלבל אותך, אתה לא מבין. אני גם ככה בסטלה של החיים שלי. 3 אגסים, עכשיו לא זוכר כמה סגולים היה. מה זה 4? מה היה 4? אלוהים ישמור את זה? יואו! הצלחתי. יואו! יואו! זה קשה. ילד נמח שם. 4 בננות. לא, אתה... תפסיק לספור לעצמך, אתה אומר להם! רגע. אני לא יכול לחשוב בשקט. אני באלוהים, עכשיו אני לא זוכר כמה בננות. יואו! מי ייפול? 3, מה היה 3, אלוהים? בננות? אני הולך עם הרוב, אחי. הרוב חוזר. יואו! מה? יואו, אחי, נשאר. מה? מי ניצח? אני לא מאמין, נשאר אותנו. מה? 3 נשארו? אלעד, זה אתה שם? כן. יואו, אלעד מייצג אותי. נשארו 3. טוב, בואו נראה מי מסובב את שושי, חברים. בואו נראה מי מסובב את שושי. כן, גיימר, עוד מעט אני אסגור פה את היוטיוב. איזה כאלה לכולם, וואפל, עכשיו בלבלתי את כולם. יש מקום, חבר'ה, יש מקום, גיימר. תבוא משחק הבא, עשיתי לכולם תרגיל 4-4-2, נפלו 6, לא ראית? עמק, איך לא התחיל לי המשחק, יא אללה. התחיל לך, פשוט אתה... לא התחיל לי, אני אומר לך, הג'ויסטיק ולא יהיה לו מחובר טוב. רק 2 עוברים פה. מה את השם? הקוד זה H6E02. טוב, בוא נראה אותם, שי, אלעד,
וחגי. יאללה. אני לוקח את הגמר, חברים. אתה מייצג אותי פה, אלעד. אני חושב שהיונה לוקחת. היונה לקחת. כן? שי? מה זה, מה עושים פה? יו, תראה את שי, תראה, יו. הנה היונה חברים עם 3 נקודות. אלעד! כולם עוברים, זה לא משנה. כולם עוברים? אנחנו 3 קוליפיי. כן. נורא. כולם עוברים פה. זה לא מעניין. 7 נקודות להמבורגר, חברים. 9 נקודות לעונה ו8 נקודות להמבורגרים. 9 נקודות לעונה. העונה עם 9 נקודות, מקפץ לו. הנה העונה, 11 חברים. העונה, אם תיקח את הגמר. מה פתאום? הם לא יפסידו. זה לא הגמר. אנחנו כאלה גרועים שלא צריכים להגיע לשלב הזה. אחי, התגלגלתם, נדב, אחי. ליטל התגלגלתם. לא, אני הייתי בדיליי. אני משחק הבא הולך לקחת פה מקום ראשון. הנה העונה לוקח את הגמר. אבל איזה גמר עכשיו? זה לא הגמר. זה לא הגמר. זה לפני הגמר, אוקיי. לא יהיה גמר? הם אומרים לי שזה באג וזה לא יהיה גמר. כן, יהיה גמר, אבל פשוט יש... גיימר בוי, למה אתה בא ככה שלילי? אולי יהיה. אלעד, הם כבר סיימו, אתה עושה לי פדיחות. אני לא טוב במוד הזה, כן, כל השלושה. כן, עכשיו יהיה גמר. לא, עכשיו אולי יהיה אפילו 2 ואז הגמר. כאילו עכשיו אולי יהיה עוד חצי גמר. לא, היו צריכים לעשות איזה 3 מפות. כן, פעם אתה עושה 3 מפות, זה די מדי. לא, נורא. אני לא רואה פה כלום, זה לא עובר לי למסך. בואו נראה חברים. חכה, עכשיו זה יעבור לחיים. זה די קטן. כל מי שלא שם סאב, חבר'ה, שימו סאב, לא להיות קמצנים יהודים. יואו, זה לא הגמר. אוי, זה קל. זה עדיין לא גמר. גיימר בוי אומר שלא יהיה גמר, בוא נראה. נראה לי 2 עוברים. זה אמור להיות אחרי זה. כי עכשיו אמור להיות 2 עוברים ואז... נראה 2 עוברים. בואו נראה. הנה, הימר 2. כן. הימר 2 אני לא עובד. בעיקר כזה. למה מקודם לא היו 3 אבל אמרו, לא? מקודם הם עשו סתם שלב פאוש. יואו, אלעד! הופה, מי זה אלעד? אלעד זה OM פורנס? כן, כל הלחץ עליו. אם הוא לא מביא פה מקום ראשון, אני לוקח לו את המון. מה צריך לעשות פה אבל? צריך לקחת לגרוד את אפשר לקחת את זה. יואו! איזה סטטום יונה. תראה את היונה. טוב, אלעד! טוב! אימא'לה! נדב, אבל כמה אמרת עליו? לא הימרתי עליו, אבל הייתי צריך להמר עליו. זה לא הספיק, הסטטום אלעד, זה לא הספיק, זה לא הספיק. זה נמוך מדי המסלולים. יואו! המבורגר מפסיד את זה, המבורגר האחרון. וואו, אלעד פה. יופי. אלעד פה, עושה פה טעות, אלעד פה. הוא לקח בזה לא נכון. העונה עדיין מקום ראשון. לא מאמין, אלעד, היונה פה מביאה פה ביצועים. בסדר. היונה פה. הוא מצמצם. הנה המבורגר. איזה קפיצה, לא! רגע, בן, איך אני עושה הסבר בטוויץ? סלש בן, וואי. סלש טיים אאוט. יואו, איזה פדיחות הוא עשה לנו. איזה פדיחות הוא עשה לנו. גם ישראל הפסידה בזה, גם ספינקס יפסיד במייג'ור וגם אלעד לא יפסיד בפול גייז. אני מקווה שאני ארוויח בבלקג'ק. מה, זה לא גמר, נשבע לכם, מה? איזה סקאם. זה לא גמר? לא, הם עדיין סטרים, הם עושים... אבל מישהו חוזר חי. זה הגמר, זה אחד... אנחנו צריכים ניצחון בגמר בשביל לסובב את שושי. לא, נראה לי שזה הגמר. זה לא גמר. יש באג, זה לא הגמר, די. יש באג, נו, מחדש. אולי תעשה מי שעכשיו מסיים ראשון אז זוכר. מחדש. מה זה? זה גם לא נופל. יאללה, מחדש. יאללה, מחדש.
תעשה אולי מוד אחר, תעשה מוד אקסטרים, ואז... כן, תעשה אקסטרים. מה זה אקסטרים? ממש קשה. מי שבאמת לא חוזר. כן, מי שנופל מהדבר, לא חוזר, הוא מת. בטח, זה מה שצריך לעשות. אין לך ספורט. כן, חזק רצח. תעשה אקסטרים, טל. אז יאללה, תסיימו את זה. כן, כן, תצא. תעשה אקסטרים, תצא מזה, תעשה חדש, הלאה. תעשה חדש. זה לא מעניין, אין פה שום דבר על הקו. יאללה, ליב. אפשר למות, אתה חוזר. המבורגר נצח. איפה אנחנו מדברים? על דיסקורד. רגע, אז איך אני עושה אקסטרים עכשיו? יש לך במוד. יש לך במוד. פתח שותף לעזור. סולו שואו, זה? לא, רגע. סולו שואו אקסטרים. ואז תבחר אקסטרים, כן. נתתי פה את הקוד של IB6 QT. כי זה לא היה נגמר, ג'יי, יש באג. כי זה לא נגמר, המפות לא נגמרות, זה מה שהם אומרים. אתה לא בדיסקורד? כנס לדיסקורד. רגע, IB6 מה? עכשיו אם זה לא מתחיל, עוצרים הכל ומתחילים מחדש, לא מעניין אותי. אם אני לא ראשון... לא סיימתם כי יש באג, זה לא היה נגמר. הנה, זה פיינל, מה זה פיינל? זה מה שהם אומרים בדיסקורד. עכשיו אתה בגמר. עכשיו אתם בגמר? עכשיו זה גמר כאילו. כן. טוב, בוא נראה. מה אחי, זה נדב, ישראל לא ניצחה. ישראל הפסידה, אני יודע. לא מאמין. מה זה רק אחד שם במשחק? מה זה, אני רואה רק את ישראל. צריך לצאת. אז תביא קוד חדש. הביא. לא קרה כלום. מה הקוד? חדש, רוצים חדש. נגיד לך... IB6 קיטו. תכף שם בצ'אט שלי, רגע, מה הקוד? IB6 QT. היא לא אחד. IB6 אתם רואים, אני בסטלה מדי, זהו. זה הקוד. יאללה, עכשיו תנצחו, עכשיו, קדימה, אני סומך עליכם, יאללה. אני אמרתי עליך, ג'יי. זה מה שהם אמרו, חשבתי שאתה אחד מהם גם שאמרת. אני אעשה, אתם יודעים מה אני אעשה עם העכבר. לא משנה, לא קרה כלום, יאללה. לא, תהיה עם השלט, נדב. השלט? זה יותר טוב עם השלט. כי העכבר זה, מכיוון והעכבר זה קשה מדי. יהיה לך קשה להתחלה. אפשר להתחיל? יש טל, יש 2 בווייטינג, ג'יי וגל. אני תכף אעביר אותם. יפסלו מהר זה טוב, ביקי, יפסלו מהר זה טוב. אנחנו הולכים על כל הקופה, אנחנו לא הולכים פה על הזה. לא, אז בערך, תשחקו את זה חכם, אם שמת לא חוזר. על כל הקופה אנחנו הולכים, אין פה... אתה יכול להתחיל נראה לי, כן, שעת? רגע, אני אעביר אותם בדיסקורד. יאללה. אנחנו מתחילים, חבר'ה. שתדעת על זה, הגענו לגמר, פשוט יש קוד מפות שחייבת להיות לפני שנגיע לגמר. לא יודע, הם אמרו לי, יש באג שלא נותן את הגמר, לא משנה. בוא נראה עכשיו. חייב להיות 5 מפות, ואז הגמר. ובדיוק הגענו. ומה זה באקסטרים מוד, זה לא אותו דבר עכשיו? לא, זה מי שמת לא חוזר. שמת הולך לעולמו. אוקיי. מה זאת אומרת מי שמת לא חוזר? לא חוזר, העיפו אותך, אמרת זהו, נגמר הסיפור. מי שנופל כאילו מהמתקן, לא חוזר. מההתחלה? כן. מה? לא, הכי קשה. אין מה לעשות, אין מה לעשות. שחקים אקסטרים. אוקיי, טוב. מי שינצח באקסטרים, מגיע לו לסובב את הזה. אז צריך להיזהר. אוי לא. וואי, נדב, אתה מת. ברור שאני מת. אוקיי, לכו, אל תקפצו איפה הכדור, הבנתם, זה די קשה. אין לי מושג מה הולך לקרות. אין לי מושג. זהו, אני מנצח את זה, תקלו. אני הסקין עם חליפה. תופס. לא, בטעות, רק אז לא יודע... אויה! כסתח. קיבלתי כדור בתוך הפאנל. מפחד להתנגש במשהו. אוי, שים על הסקאם. למה כל לכם... יואו, מישהו עף שם! יואו! עכשיו אני לא חוזר הנה. לא, מי שאף בהם עופים... מי שאף למים אז... כן, למטה, פה, אם עכשיו מישהו פה לא חוזר, באמת, הנה בשלב הזה, אתה רואה? של הבוקסים. יואו, שנייה, עפתי, מעלה. לא! יואו, חדף! יואו! עכשיו הלכתם לבוקסים, איזה ספרים אתם.
אני לא הלכתי לבוקסים, מישהו הלך לבוקסים. זה טעות, זה טעות, אהבתי. איזה... דפקתי את השעה שאני שם. לא! יואו, זה מזל. נפלתי! נדב, עברת? לא, הבוקסים לקחו אותי. נדב, אתה צריך להתאמן, אתה... מה, זה פעם שנייה שאני משחק במשחק! מה זה פעם שנייה? תתאמן. 5 נפלו, אוי, בואי. פעם שנייה אומר לי. לא נורא, לא נורא. מהצד? משתפר מרגע לרגע. לא ידעתי שאפשר ללכת מהצד, נו. שט, בשביל מה אתם פה אבל? בשביל מה אתם פה? בשביל מה? למה אני בסטרים? יואו, וואי, זה קשה, יואו. קשה, זה פוס דה פוט זה. למרד. נרד, פישיה. מה צריך לעשות פה? אין לי מושג מה אמורים לעשות. בוא, תיתן לי טיפים, ביקה. יאללה, עכשיו מי שמייצג אותי, שייקח מקום ראשון. המפסודה הזאת זזה ואתם צריכים להתאים את עצמכם למה שיעשה. כאילו למכשולים. זה די קשה, זה. נראה לי אף אחד לא יבוא, נראה לי זה גמר. אם מישהו עובר מזה, אני תופס לי לידו גבר אחוש שרמוטה. סבבה, מה עכשיו אתה תופס עוד? מה צריך לעשות פה? אני לא עובר, אני נשאר במקום. הבורגר, כן, זה בא אליך, זה בא אליך. יואו, איזה פחדנים, אני מת. לא. אוי, אני לא מאמין. הופה. תראו את גיימרבוי. יואו. אני מרגיש כמו נינג'ה ישראל באמא שלי. זהו, עכשיו זה ממש קשה. ארוך, תזר מהרוך. גיימרבוי. אני מת. תראו כמה עפים. איזה NPC. יואו. סנסי. לא. לחכות, רוצו! לטפס. מה קורה, אדם? המבורגר יהיה זכו ברוך. יואו! סנסי למכה! תראו את תראו את אופנון! לא! ניצחת! אתה! כולם נפלו. מה אתה האחרון? כולם נפלו! עוד הפעם! אף אחד לא ניצח, בגלל שכל... אני ניצחתי, רק אומר, את המפה היה מנצח. קישור לדיסקורד זה של אופנון. שתינו נפלנו ביחד. וואי, זה קשה זה? יאללה, כנס, צ'יקן, כנס. צחת. יאללה, זה איך נפלנו אופנון? איך גוברים נפלו אופנון? לא נורא. אל תעשו לי. לא, זה לא מוגזם, זה כיף. כי מי שעובר מגיע. הכניסתי ישר לא נשחק. כן, מי שעובד עבד קשה. בדיוק, מי שעובר, מי שיגלגל את הגלגל בסוף, זה מגיע לו. אין מה לעשות. נדב, תן את הקוד שלך לזה אם מישהו רוצה להיכנס. יש את הקוד. IB שקש. יש. יאללה. IB שקש. IB שקש. IB סקס קיוטי. IB סקס קיוטי. זה הכל. IB סקס קיוטי. אתה זה החליפה של החייזר? אוקיי. נדב, אתה תהיה עד 5 בבוקר? תעשה 6 שעות שידור? אני עד 6 בבוקר. מרוב שהייתי בראש הצלחתי לשרוד כמעט אחרון. מה תעשה? מה אני אעשה? אני זורם, עוד מעט נעשה RP, אחרי זה נלך נשחק CS, אחרי זה נלך נראה סרט, אחרי זה... הימורים. יש הרבה בתוכנית. יש מצב אני אעריך את זה ל-24 שעות. אם אני אתחיל לקבל סאבים, אני אעריך את זה ל-24 שעות. 19 יאללה, אנחנו מתחילים, חבר'ה. מאיפה נהיינו 19 פתאום, אלוהים ישמור? יאללה, 19. יאללה, חבר'ה, אנחנו מתחילים. רגע, חכה, תתחיל, בוא נחכה טיפ. יאללה, אנחנו מחכים. לא, יאללה, בוא נתחיל. המשחק הבא, תתחיל, זה מהר, זה ראונדים מהירים. תתחיל, כן. תעביר את תואר בדיס. אומרים להעביר בדיס. תעביר את תוקי בדיס. תעביר. לא לצעוק לנו. יאללה, רק אני צועק. רק לי מותר לי. אני יכול להשתיק אותך, מה הבעיה? וואו, 1-0 לאופנון. אני כבר אומר לכם, תשתיקו אותי. אני כבר הולך, אני אומר לכם. מעכשיו אתה אומר?
אני אומר לכם שאני הולך לצעוק. יואו, וואי, זה מאוד נדב הלך עליך. למה נדב הלך עליך? בוא'נה, אני אפתיע אתכם, חכו כמה משחקים, אני אפתיע אתכם. הרבה זמן לא נגעתי בשלט גם, חכו. הרבה זמן לא נגעתי. יאללה, מי מסובב את שושי? יאללה, גל, עוברים את זה. אני עכשיו מסבב את שושי. אימא'לה, אני אפילו לא יודע מה... בואו פשוט נשרוד, כן, לא צריך להיות בלחץ. אבל אין לי מושג מה מעיף אותך פה ומתי. הכל מעיף אותך, עכשיו הכל מעיף אותך, הכל. כן. רוצו! כן. מי זה? לא, יש! לא מאפי, פרשתי, ביי. רגע, איך אני נתפס על דברים? כן, כן. אני לא חוזר, הלכתי להביא את מקליק ניחומים. לא! אוקיי, נדב, אני אדריך אותך, ישר. לא! תיזהר פה, תיזהר. לא, אתה מת, קפוץ. איך אני עולה? עוף אחורה, נדב, לך טיפה אחורה, קפוץ. לא. המסטיק עלה, איזה לא באסה. הבנתי איפה לעלות! המסטיק עולה. תגיד לו לא. לא הבנתי! מה אתה רוצה, איך אני... חייב להכיר את השלבים. לא מאמין. איזה שלב קשה, אלוהים ישמור. במים אתה קופץ יותר גבוה, אבל ניסיתי לקפוץ גבוה. הבאתי קינדר ניחומים. תחזיר אותי אחורה, אני לא יודע. לא. יואו, תראו את הפרדון. אימא'לה, ניצלתי. יואו, אף אני לא נראה לי מישהו עובר. הנה, עוברים. על הקנקיה. אמרתי לך, תרנגול. בסוס, אלוהים. דיברתי, קיבל בראש. מת. מי זה עם הקסדה? הוא עובר את זה עוד שנייה. רקסר, לא? רקסר, כן, רקסר. וואי, איזה פינס. איזה פינאלה. פינס אותה. אחד הטובים אני, מה יש לך? למה אתה בא מפה? זה... כן, דוד, ישר. איך זה? חגי! נראה לי כמו טוב. זה המבורגר, לא? איזה מזל יש לו. זה המבורגר, איך דוד? לא, איזה פדיחות. בואי, לקחת פה מחר. כמה נפלו. יאללה, גל, קח את זה. יואו, זה קרב האיתנים. נפלת ביקי? יש לנו את רקסר, גל, איתי ו... לא, אני נפלתי. נפלת, אוקיי. נפלתי ראשון, עד אפשר לעזוב. וואי, פה זה קשה. לא שואל. פה זה כולם עוברים נראה. לא, אוי, בסוף. כן. כולם עוברים, לא? בסוף קשה. לא, בסוף. אם תעבור, אם הם לא טיפלו. בסוף. יש, בסוף. בסוף זה קשה. use the drums to bounce, אוקיי. בסוף אתה צריך, כן. וואי, הלחץ של הסוף. מה זה, כולם עוברים. לא, אבל קודם תעברו. טיפלו. קודם תעברו כולם. זה ייקח זמן. לא, מה פתאום? בורגר פה מפציץ המבורגר. מה זה? איזה פעם? כולם עוברים, אם אתם עוברים את לא, המפה, אבל אתם עוברים לשלב הבא. הם יפלו, נראה לי הם יפלו. כן, הם שורדים. אם אתה נופל, למה הם לא קוראים לך כלום? לא, אבל אם אתה נופל בסוף, לתהום אם אתה נופל. אוקיי. יש תהום. אם תשרדו, בוא נראה. זה מפה שכאילו בתכלס, אם עברו יותר מ4 אז... יאללה, גל. הנה, עכשיו אליכם קשה, פה תזהרו. פה זה בעייתי. פה אם אתה נופל אתה מת נראה לי, אתה צודק. כן. תעברו מהצד, זה ישר... תעברו מהצד, יותר קל. אחד דבר. הנה, אבל אחד עבר. חגי בלכת לאמצע. סנסי מריו, בוא נראה סנסי מריו. הם נכנסים אחד בשני. הם עוברים. הנה. יואו, תפס אותי, יואו, כל הלחץ עליו. לא לאבד מומנטום. הנה רקסר הלך הכי חכם בתכלס.
יואו, איך אני קושר. יואו. כן, זה מפחיד, גם אני חשבתי תמיד תעשו בסוף, הכי טוב זה בסוף. יאללה, בוא נראה מי... זה הכי כיף אקסטרים. אין זה. כן, מי שנופל הלך. עבר על יש יותר לחץ. הכי כיף אקסטרים. אפשר לעשות שזה יהיה מפות של סורווייבר אבל, ואז לא יהיה רייסים? שזה מה? אפשר, אני חושב שכן. אפשר. זה במודים. סורווייבל זה אחד הכיפים, נשמע. או זה גם סורווייבל. נעשה אולי אחר כך גם סורווייבל, מה הבעיה? בוא נראה מי ייפול. אתה לוקח את זה. בוא נראה מי ייפול, מי ישרוד. זה המפה שעשינו קודם. זה המפה שעשינו מקודם. אוי, הסוף. בהצלחה לכם. קבע אותו אבל. מה איך 4 עוברים? מה? לא, אתם תפלו. כן, הם ייפלו. אחד יפול, למה תפלו? אם רק אחד יישאר, אז הוא יהיה מנצח. פשוט חייב שיהיה כמה... או שכולם יפלו, אחד מאלה. גם אפשרות. כולם יפלו, אין מה לעשות, מפעיל חדש. זה מה שקרה לנו, טל. נדב מתחיל עם... היידה, אני מסיים. יואו, אחד... מה זה, לא, איך הוא אבל ידע? למטה, לא משתים למטה. איך הוא ידע? נפלתי מהרוח. יואו, אחד נפל, רקסטר נפל, יואו. מהרוח. זה השלב זה מה שהפיל אותי מקודם. יואו, זה מה שהפיל אותי מקודם. המבורגר, הם הולכים מהצד, אני מבין. נקניקיה פה, מחליק עוד שנייה. לא, נקניקיה מסתדר אני רואה. נקניקיה מסתדר דווקא. בסוף יש להם כזה... יואו, זה גם קצה יש לה. יש יואו, המבורגר לוקח סיכון רציני. יואו, עם הלב. הוא קפץ! יואו! אחד עבר, הוא רוצה לחכות לראות שכולם... יואו, הוא בצד שני על הקניקייה, אני מת. ההמבורגר הזה תחמן רציני, הוא מחכה לראות תקפות המבורגר, תקפות עכשיו. עבר, המבורגר, זה צריך לעבור בכל מקרה. אחד עבר, אז למי אתה מחכה? רוצה להפיל מישהו? תיזהר שלא יפילו אותך? תיזהר שאתה לא תיפול, חמוד שלי. נקניקיה פה הוא רצה שהוא ייפול. נקניקיה פה קופצת. עברו חלק. בכל מקרה... תעבור, נו, אתה מסתכל. תראו את חגי. יואו, הוא לא אומר! לא מספיק. אין זמן. הוא לא הספיק, הוא הספיק. נשארו 3. כן, יאלי, אני רואה צ'אט אחי, אבל לא יודע מי אתה שאתה בא ואתה מבקש מוד פעם ראשונה שאתה כותב לי בצ'אט. הכי אפשר מוד? הודעה ראשונה בצ'אט. הכי אפשר מוד? כן, שנייה, אני נותן מוד. רגע אחי. סתם. תגיד לו, אני אתן לך גם את הסיסמה של העורך, של היוטיוב ושל הזה, של העורך. זה IP גם? רוצה גישה בלוגי. זה חשבון בנק, מה אתה רוצה? רוצה גישה בטינגיואר. אני גבר, סבבה אחי, אני לא מפלה בין גברים לנשים לשם. למה? אני נכנס... שלחתי קישור, גיימר בוי, שלחתי. יאללה. על הרקסר, אתה יודע, קורה, אח שלי, זה קורה. אנחנו מעליבים אותך? לא, אל תהיה לנו שם, הכל בלוץ. הכל בלוץ. הכל בהלצה. מקום 3. לא, אני כזה מאחוריהם. יאללה, בוא נראה מי ישרוד. יואו. וואי, זה די קשה. אם אתה עובר באמצע לא קורה כלום. זה אתה אמרת. לא, בבוקס באמצע אני רואה שכולם עברו ולא קרה להם כלום. פה זה להם קשה, פה זה להם במעברים אחרים. פה הם יכולים ליפול מהכדורים, לא? זה לא מעיף אותם ממש. יואו, תראו את סנסי. זה נראה לי מפה בין הצדות. לא, אחד נפל, גל נפל. גל נפל? איך אתה יודע איזה זה לקח? כאילו הוא הלך לי, בואנה, סנסי טוב. טוב סנסי, יאללה, תמשיך. או, פה יהיה לכם טיפה קשה, וואי. יואו. חגי מעמד בשליטה, סנסי פה. עבר את זה. יואו, פה יהיה להם קשה, פה יהיה לכם... כן, עכשיו אפשר ליפול, זה עכשיו אתם תפלו. תראו את חגי, בואנה חגי פרובל. חגי פרובל. חגי, אתה לוקח סיכון רציני, חגי, אתה לוקח סיכון רציני.
רצח... מה הוא צריך לעשות? הוא צריך להתעלות על ה... או לעבור לצהוב. אקרובטיקה. הוא חזר חזרה אחורה. לא, ואז הוא קופץ. הוא צריך לקפוץ לתוך הצהוב, כאילו. חגי, הוא לקח את הכל, חגי, יואו, איך נתפסים? מכה שמאלית. יואו. בשיפט. או מכה שמאלית. כל הכבוד. יואו, אתה כמו תינוק בזה, נדב. כן, אני לא יודע, אחי. יאללה, בוא נדב פשוט מתלהב. יואו, אפשר להחזיק, אפשר לקפוץ, אומייגאד. מה, תנו לי קצת, מה יש לכם? יאללה, מי מסובב את שושו? נו, למה שתי אלה שוב נשארו בסוף? מי נשאר? עכשיו מי יפלו? חגי וסניזי. או, פיינל. זה אחד האחרון, כן, נו באמת. יאללי, אני לא מצמיד כי אני עושה ריסטרים, ואני עוד מעט אעבור רק לטוויץ'. אני עוד מעט אסגור את היוטיוב ואני אעבור לטוויץ'. כפו, אוקיי. זה קשה בקיצור, זה אחד הארוכים, וואי וואי. אז זה שזה נופל למטה? שאתה צריך לדעת איזה צבע לקחת? לא, לא. זה פשוט... אז תפיל אותו! אגב, בשלב... יואו, מה ניצח? הוא הפיל אותו. חגי פתח אותו. אומייגאד, מי ניצח? חגי מסובבת שושנה. חגי עכשיו נותן סיבוב? זה לא שושי אמרת? סיבוב. בוא נראה אצלך את אבל זה הקוד בינתיים. זאת שושה. אוקיי. זאת שושה, בואו תראו את שושה. תראה לי נדב. שמתי לשושה. אני מראה. דקה, יש דילך כאן. בואו נראה מה לקח לנו פה הבחור. מה כבוד לחגי, עקץ משושנה. והנה שושה מסתובבת. רגע, יש דיליי. שושה. כן. זאת שושה, בואו תראו את שושה. בוא נעשה... תראה לי נדב. שמתי לשושה. בוא נראה מה הם זכו. בואו נראה מה לקח לנו פה הבחור. מה חגי עקץ משושנה. הקוד אותו קוד. והנה שושה מסתובבת. נו שושה. יש דיליי. נו שושה. נו שושה. אז רגע. בוא נעשה... היא לא רוצה להסתובב, כלבלבלה. היא לא רוצה להסתובב, הכלבלבה. נו, אני מת לראות מה הוא לוקח. נו. הופה. ספין וויל, שושי. פנקי לנו את הבחור. בוא נראה מה הוא לקח. בוא נראה מה הוא עקץ לנו. מה זכית חגי? זכית בסקין תחת, אח שלי הגיבור. סקין תחת, אוי לא. סקין תחת. תעשה את הג'אמפ, זה כיף. יואו, אם אני אוציא סקין תחת, אני מה זה יהיה מבואס. איזה? נדב, קודם כל תנצח. אבל זימתי, תן לי רק אם עד שאני אנצח אני אוציא סקין תחת, אני אהיה לא זה טוב. יאללה, בוא נראה מה זה ג'אמפ. תתחיל, יאללה, תן בראש. רגע, מה הקוד? איי ביג. לא, איי ביג. זה עושה לי ארור. התחלנו כבר. התחלנו כבר. מה התחלנו? איפה אני? חכה. עכשיו זה יתחיל. הנה. זה עושה לי ארור. הבנתי מה זה. למה ארור? אני לא בארור. אופן עליי, לא אני מת לדעת באיזה תנועה אתה נמצא, אתה שוכב או יושב? אני בכיסא אתם צריכים פשוט לא ליפול, זהו, זה הגמר. זה לא מה המסלולים. זה הגמר? כן, אתם צריכים לא ליפול, שלא יעיף אתכם, לקפוץ וזה. רגע, עד שלא אחר לשבת, זה מה שחשוב. הנה סטרצ'ר במטיב, כן. וואלה. לא! מה זה? זה רק בפנים. תוקע אותי! מה זה? קפצתי, אני תקוע. לא אמרת לי שהתחלת. אני לא בפנים. אני מנסה לקפוץ, אני לא מצליח, נשמע. נשמע, לא רוצה לקפוץ. נדב פוט, חמוד, נדב. הנה, קפצתי מעל הדבר הזה. לא, נפלתי. יש! נפלתי ובדיוק שרדתי כי מישהו נפל. הכי טוב זה להישאר על הדבר הזה. זה הכי טוב להישאר, זה היה הטקטיקה הכי טובה.
זה לא הגיוני, זה אמור להעיף אותך. יואו, יש! איך אתה מתלהב? שרדתי. פעם ראשונה שאני שורד שלב, באמא. פעם אחרונה? איפה ביקי? ביקי פה? כן, נראה לי שכן. זה היה פוקסל. לא פה, ביקי לא פה. כן, הנה, למה זה אותו רק דבר? זה. אותו מפה, מה עלו? כן, כן, 3 פעמים זה אותו מפה. אתה מסלולי? ואז זה הגמר. כן. לא, זה לא כיף. עוד פעם? כן, אותו דבר, ביקי אותו לא דבר. פה, חבריקו. משחק הבא אנחנו נעביר את זה לאקסטרים. וואלה, כמה זמן לא דיברתי עם ביקי? כן, יותר כיף. 20 אבל גם זה נחמד, זה יותר נחמד, אבל- קשה. מקור פרייגווין. עכשיו יש 2, יש עכשיו 3, וואי. רגע, לאיזה צד זה מסתובב? יש 3 הכל. עכשיו. זה אקסטרים או ג'אם? נאדה! רגע, לא מבין. יואו, עוד פעם נתקע. אמא שלו ג'אם. אני תקוע! נאדה, אני יואו, תקוע! אל תזוז, אתה זה צריך נראה לי, מה? זה! עד נאדה. מה זה באג נראה לי. אמא שזה ג'אם. תנצח. לא! גמר המבוגר! לא! יש! זה השיטה! זה השיטה! איזה צ'יר אתה. זה השיטה, כן, שחקים עם הצופים של הפאדו. חכה המבוגר, חכה נתפס אותך, חכה המבוגר, אין בעיה המבוגר. תעביר את ביקי. צריך בסיבוב בסוף, זה צ'יטים. חכה, זה אקספלויט, זה אקספלויט. אני עושה אקספלויט. מי שלא מעביר את ביקי אני אטפל בטוטו. זה עוד פעם אותו שלב? כן. כל הזמן. מה, עד הגמר זה ככה לא... עכשיו הרצפה זה אוי לא, מתבטלת. עכשיו אני לא יכול לעשות את השיטה שלי! אתה לא יכול, זהו. זה אנטי צ'יט. אלא אם כן מתאפס על הזה שלמעלה, נדב. יש מקום פנוי, יש מקום פנוי. תשכב על הזה שלמעלה, תפוס אותו, תחבק אותו כמו דוד. תעבירו את ביקי, כפרה עליכם. את מה אני מחבר? גל, בוא ניקח. כי יש בחוץ מלא 2. ביקי! מה איתך? כמה זמן לא דיברתי איתך? בסדר. מה, אתה עדיין משחק רולפליי? אוי לא, זה נופל. איזה שעות? נדב, הרצפה נופלת, זה... לא שמתי לב. ביקי, תעזור לי עם הגרפיקות. נדב, שורד. תראה אותו שורד. קפוץ. נדב נופל, זהו. יש! אין סוף בין המוח לאצבעות, מה קורה? עכשיו יש 8 מתים, זה מלא כיף. יש! יאללה, תמותו כבר, תמותו! יש! לא, זוז! המשחק לטובתו של נדב עכשיו. לא, איזה רצפה פה. וואי, איזה מדהים. לא! רק דיברת. איזה מאדר פאקר. יאללה, תמותו כבר. הם טובים, זה פרואים פה, מה אתה חושב? זה גמר, זה כולה גמר. פול גז, כולה ללחוץ... איך לא אמרתי את זה? כולם רוצים לסובב את שושי, מרגישים ששושי כבר חמה, היא צריכה לתת להם משהו. אני אומר לכם, היא חמה, היא כבר... יואו! בוא עפו! 3 נפלו. זה הגמר, יש 3 אחרונים. יואו! 2 עפו! זהו, נגמר! שי ניצח. יואו! יונה. איי. ג'יי, חברים. בואנה, שי היה טוב. אני לא מצליח להיכנס ללובי. סיבוב הבא של אבי, כל רגע אני עושה לרצוח אותי. דקה, אל תתחיל דקה, אני משנה סקין, דקה. 9. אני הורדתי להם את הווליום, אז אם הם שומעים אותי לא שומעים. ג'יי, הסיבוב הבא עכשיו... בוא נראה את הסיבוב שלו. טוב, ג'יי, חברים. נראה את הסיבוב. ג'יי, חבר'ה. סיבוב הבא של שושי. כל רגע אני עושה לרצוח אותי. שקט רגע. טוב, אני אגיד לו שיפתח חדש אני אחרי הורדתי זה. להם את הווליום, אז אם הם שומעים אותי לא שומעים. ג'יי, הסיבוב הבא, אח שלי נראה היקר, מה הוא זכר. הוא שלך. ספין וויל ג'יי, בהצלחה. בוא נראה מה נדב לוקח לנו משושי. נדב לוקח לנו משושי. יואו! נדב לוקח לנו משושי את ה-M4A4 חברים. וזה לא או-או. זה זכייה חברים. וואו! זה זכייה. ג'יי! M4 אמיתי? מאיפה נביא לו M4 אמיתי? כמה אתה רוצה על הסקין? לא מכירה.
תגיד לי, אתה יכול לפתוח שרת חדש? כי לחלק מהצ'אט שלי לא עובד הקוד. כן, נפתח שרת חדש ואני גם משנה מוד. תשים אקסטרים, תשים אקסטרים. כן, אקסטרים זה הרבה טוב. כבר נביא לך קוד, ברי וויל, ולהתראות כזאת דקות. וואלה, ג'יי יש לו באמת יותר מזל משכל. אבל יש לך, אתה ראית איך שיחקתי שם? מקפץ יפה, ג'יי. מה יש לך? מי שתפס אותי, שנינו מתנו. כן, אבל תקשיב, לא היה לכם סיכוי, כי שניהם באו בדיוק בו זמנית. אז הייתם מפים ככה או ככה. הקוד החדש WJPF8. שמע, אני לא כזה איתך, תגיד שם. רגע, תרשמו את הקוד, כנסו. WJPF8. WJFP, לא, איך זה W? JPF8. יאללה, כנסו. מקודם היינו כמה? 16, 17 היינו. 16. אני חייב להביא אחד, אני חייב, איך אני אשמח, יואו. איזה עולם אתה חי? לא יודע, תעשו ג'סטה, תפנו כולם, תעשו משהו פייק כזה. בוא תסביר לי, נדב, איך תביא אחד אם אין לך תיאום בין האצבעות למוח. לא, יש לי, אבל לא בזה, זה קצת בעייתי. כן, וזה גם... אולי ב-CS. בין האצבעות למוח, הכל. אולי ב-CS יש לך, אולי ב-RP, אבל פה... תפסתי שלט גם, כמה זמן. חברתם? יאללה, 17 אנחנו. יאללה, עוד נכנסו שזהו? זהו, תתחיל. יאללה. בוא נשנה את המוד, לא נשים את הקפיצות האלה, אקסטרים אמרנו. כן, שואו. אין אקסטרים דו שואו? משהו כזה? לא, אין דויים בשארט פרטי. זה חלק מגניב. ואם היה דו, איך היינו משחקים זה? כאילו מה זה... אחד על לבד. בסוף נשארים... בקבוצות. ובסוף נשאר אחד על אחד או שזה נשאר שתי זוכים? איך זה עובד? שתי זוכים. לדעתי. איזה פרדיקשן מבאס. האם נדב עובר את הסיבוב הראשון? האם נדב עובר את הסיבוב הראשון? וואלה, צריך להמר עליך קצב שאם אתה עובר את זה. סומכים עליך. לא, אני מזכיר, מי שמת לא חוזר. שימו עליי, צ'ק, שימו עליי. יואו, לא. וואלה, פה אני מחכה אחרון. וואי, פה אחרונים. נדב, תהיה אחרון, נדב, חכה אחרון. מה אתה אומר לו? עכשיו כולם יישארו אחרונים. רגע, זה מי שנופל מת? כן. אתה רוצה שאני אעבור ראשון? אני קופץ למטה, יאללה. נשאר במקום, זה הפסד אוטומטי. וואי. אין דבר כזה. איזה ברור שהם נשארו במקום הזה הם ינצחו. איזה משוגעים אתם באמא שלי. אבל אנחנו משחקים... לא, מי תפס אותי על זה? היי, נדב, לשמור על סחנות. מה לעשות? עכשיו אני בטוויץ'. הנה נדב. לא, מה לחסום אותי, ראית? יואו, אני נפלתי בגלל זה. איזה כיף שנפלת. בוא הנה. לא, אבל חזרתי איכשהו. קפצתי. מה? אז זה לא אקסטרים. לא, זה אקסטרים. מה לא אקסטרים? זה אקסטרים. לא, הוא פשוט לא נפל עד הסוף. זה לא נפל לי עד הסוף, זה איכשהו. אתה רדת? וואי, מזל מאלוהים. אני לא עובר. אבי ונפל. זהו, כולם יכולים לעבור, נפסדו כבר 3. נשארת אתה עדיין במשחק? כן. יופי, תיזהר. נדב, הופה! הם תופסים אותי! בוא לפה נדב, בוא. לא. בוא נדב, בוא. זה יישב במקומו. אני לא עובר. אמרתי לכם תצביעו עליי. תפסתי אותך, נדב. אתה יכול להיכנס ל... וואי, נדב, תפסתי אותך, אז לא עברתי, די. אין מה לעשות. מי זה הזאב הזה שתפס? אני הזאב. נדב, תפסתי אותך לפני הסוף, וואו, נודר, עברתי במזל. הלוואי לא היית עובר, הלוואי. הלוואי על זה, כל מי שיתפוס אותי ייפול בסוף, אתם תראו. עכשיו זה סקין תחת גם, כן? ההייפרביסט כבר לא קיים. כל מי שתופס אותי ייפול בסוף, נדב, אם אתה נופל פה ראשון... אוי לא, נדב, אוי לא. צריכים לשים בכחול. לאט לאט, תנו לי מתת שם. נדב, אם אתה לא נופל פה ראשון, אני שם כסף. אוי, לא עוד פעם זה, די. אני רק מזכיר, יש מאוורר, תזהות, תסתכלו על המאוורר. איזה מאוורר? תסתכלים. כן, לא הסתכלתי עליו, זה מה שהעיף אותי. בצד שמאל יש מאוורר, יש אחד שמעיף קדימה. רגע, יש גם פירות. אני תוקף ראשון. אני ראשון, מה שלך אחי, זה הניצחון.
מי מחזיק אותי? מי המניאק? סליחה. מי הדוב? מי הדוב גריזלי? מי הדוב גריזלי? אני הטוב. מה זה כל הלייזרים אין האלה? נתחיל שוטר כשתהיה גדול כי אתה מנייד. העיניים שלי אפילו לא מסוגלות להגיב ללייזר הזה. אני לא מאמין! איך אני אמור להסתכל על המאוורר? תגיד לי. מה אני אמור לעשות עכשיו? לקפוץ פה? אמרת ואני לא עברתי. נצח מקבל סיבוב בשושי. מה פה קורה? מה פה קורה? זה בא אליכם. לא, נפלתי! תרדו למטה. הופה. בוב בצוק. איך אני עולה? יאללה, מאמינים בך, אני כבר נסלתי. הופה. אומייגאד. לא. נדב. כן. יו! לא! מעיף אותי! מי זה מעיף אותי? מעיף אותי! אני מת! אני בוקר! הייתי כזה טוב! נדב, אתה 5 שעות ב7. יש עוד הרבה. גימלה. וואי. תזוז! וואי! היידה, מקום ראשון! מה אני עושה? אימא'לה, איזה בעיטה הוא קיבל עכשיו. איזה מפחיד. זר אחורה, מגיע לו. איזה נפילה מגעילה, מסכן. איזה נפילה רעה, זה כל כך רע לי. וואי, כמה עפו, נשארו 4. 4? לא אהבתי ראשון אבל. לא, נשארנו 4. אני החייזן, תסתכלו עליי. לא אהבתי ראשון. אני מבסוט. לא מסתכל על חייזרים, זה לא הטעם שלי. אני החייזן. מה סקינים בסלס מילקי? יש גם לא סקינים הטעם של- בסייס ויש גיפט קארדים ויש נייטרו וזהו. טים גיפט קארד, יאללה, עוד נייטרו עכשיו. וסקינים לסייס, כן. הופה. ממש לפנק. כל מי שפה להשאיר לייק וסאב אני אשמח, תודה. וואלה, למרות שדיגל יפה, הייתי משאיר אותו. לא, ברור אמרתי ששמים עליך בהגרלה. וניצחתי. אני אמרתי שזה להגרלה, אחי. לא לקחתי. אני משחק ולורנט, פחות לטעם מ-CS. נדב, אמרתי עליך וניצחתי בהימור. מה אתה אומר? אמרתי לך שתאמר עליי בראשון. פחות לטעם מנטר ולורנט. בסדר, עדיין, הסקינים האלה מוכרים, למה אתה לא מביא שניים משהו פה? אחר בסטים. אם זכית בסקין, כן. תקשיב, ככל שהיא... אבל שיחקת ככל CS אדום, בוא או נשתף שרק פעולה. בוולורנט? לא, אני משחק CS. יואו! איך הוא ניצל דעתי אבל באמת! מה זה לא ידעתי שאפשר להיפסל מזה. מה? כל דבר... לא, אבל שתדעו שעכשיו הבנתי את המובמנט עכשיו. מכל מה שנופלים אני מת? כל מה דבר זה? שנופלים מתים, כן. מה זה? למה? זה לא אמור להיות ככה. זה אקסטרים כאילו? מה אתה חושב? אנחנו משחקים בקקי? מה לעשות? לא, זה לא לרמה שלנו קקי. צריך משהו יותר גרוע. אגב, פולו ארבי. אח יקר. אימא, אני מפחיד שאם אני נופל, אני מת. בוא'נה, טימי לא פרייר. זה אני. לא פרייר. טימי, זה לא חוקי לשחק ככה, אתה מרמה. אני לא מרמה. אתה לא מרמה, תחקו רגיל, אל תעצרו במקום. עמדתם במקום יותר אבל- מ-2-3 שניות, זה הייתי רמאות. צריך אני לחכות יכול לעמוד על שהכחול הגלגל הזה- ולא לזוז. הייתי צריך לחכות שהכחול ייגמר. אז אני אומר, זה רמאות, בעיקרון זה רמאות. צריך לעשות שהרביעי שמגיע נפסל, ואז אם יהיה תחרות, הבנת? אבל שזה לא ככה בהגדרות של המשחק גם. בסדר, אתה רואה, אני לא מגיע אף אחד. לא, אין בעיה, אבל... מגיע עמדת על ראשון. הגלגל. הייתי צריך לחכות שהחוסם ייעלם. כן, יש שם חוסם. לא הייתי יכול לעבור אותו. רק אחד נשאר. רגע, כמה יש? זה רק קצת מים, נפלו שניהם. יאללה, תעבור. אז יאללה, כנס! עם ההוא הזה. יש 2 שניות. איזה פאסל. זה על זמן. ניקח בסוף. יאללה, גמר, לא? יאללה, תשמע, כן. דבר אחד. יאללה, נשארו שניים. קשה לי. בוא נראה מי מביא את זה. מי נשאר פה? אוריאל וטימי. אוריאל טימי וטימי. זה אני, זה ביקי. טימי שחקן, גם מי אוריאל. שחקן? ביקי, השחקן פול גייז. שחקן. זהו, עכשיו אני לא מדבר עם זה אף לא אחד, גמר, זה לא נחזור גמר. ככה על ה... מה זה לא גמר? מה זה? זה לא נראה. הוא שם דיפן עכשיו. כאילו, אם מישהו אחד נופל, אז... וואו, שמע, הוא נכנס למצב גודמן. מי שם דיפן? זה קרה ירד. מה, אבל שניכם תעברו. זה הראשון אבל למה מנצח? יש מפות של כתר? לא, אני לא. לא מבין כל דבר... מה שתיים עוברים? לא, כתר יאללה, אפשר. תדחפו אחד את השני, אין מה לעשות.
תדחפו פה לך. איזה קשה מפתח פה, זה הכי כיף. פעם היה פה באג שאפשר לתפוס בזה ולעלות ב... זה מאוד למעלה. היה פה באג. אפשר עדיין, כן. אימא'לה. יו! מתי אני סוגר את הלייב פרוגריימר? כנראה בבוקר. יואו! וואו! טימי ניצחת, טימי. לא, אני חייב להגיע לסוף. כן, אתה חייב להגיע לסוף אבל. אתה חייב להגיע לסוף? בטח, צריך לעבור, מה? אם הוא לא עובר אז זהו זה. אם לא הוא לא עושה עובר את זה הפסד. תעלה עם המעבר. יואו, כל הלחץ. לא, יש לו זמן, הוא יכול לעשות את זה עכשיו טימי. לאט לאט, בכיף. לא, זה על זמן, לא? בסוף יש 5 שניות לא יודע כאלה. אם יש זה על לא, זמן, זה רק... יהיה לו זמן עוד איזה 2 דקות בערך. וואלה, 2 דקות זה מלא. עוד טימי, אם אתה מפשל בזה, וואי, ביקי, אם אתה מפשל בזה... לא, אבל תראה, הוא פרו. ביקי, השחקן לא פרופייגל. חכם. הוא לא משחק... עכשיו אני קולט איך הוא משחק. יאללה, תיבטו בו. אתה לא יכול לקפוץ עליהם? יו! איזה משוגע. תהי גבר קפוץ על ה... זה, לא משנה. טוב. מה זה הכדורים האלה שנהיים קטנים? יואו! הוא מאבד את זה! אני מת! הוא מאבד את זה! איי. מה התפוצץ עליך כדור? אמן. לא. באם! פוצץ! כל הכבוד. יאללה, טימי מסובב את שושי. תודה, יאללה. יאללה, שושי. טימי ביקי. הלאה, שושי. טוב, בוא נראה את השושי. מה ביקי מקבל? אמן. יש טיפה דילי, אז כבר אנחנו נראה את זה. הלאה טימי חברים. הלאה טימי מסובב את שושי. הסיבוב הבא חברים הוא של טימי ביקי. הלאה שושי. פנקי לנו את הבחור. תני לו בפנקוטה, פנקי אותו. בן כמה אני? 35. רשום בתיאור. הלאה, מה ביקי לקח לנו? מה ביקי לקח משושי? כמעט. אבל הוא לא לקח משושי כלום. סקין תחת. איך הוא הביא סקין תחת? ביקי, איך הבאת סקין תחת? אני פעם ראשונה שלי שאני פותח את המשחק. אין לך סקין, לא מקצועי. די. לי יש הכי סקינים בגלל שקניתי... הנה, עכשיו פרייוויל אומר לי שיש לו 40 אייטם. מה שלך היה הכי קרוב, פרנסיס? יאללה, כנס, פרנסיס, יש לך את המשחק, כנס. במקום לדבר על... באמת, למה אני כזה גרוע במשחקים האלה? כל הישראלים, ראו חינם, יאללה בואו ניכנס. WJPF8, הנה אנחנו 20 כבר. הנה, הופה. 21. הנה אנחנו 21 חברים, מי עוד נכנס? נכנס פרייוויל. איך אני? אני מנצח גם הפעם. יאללה, בעזרת השם. בוא נעשה עליו טארגט. בעזרת השם הוא ינצח. יאללה, להתחיל כפרות. אם אני לא אתפוס את נדב אני אעקוף אותך. די לתפוס אותי, מה אני עשיתי? חלק מה... יאללה, מעכשיו כולם עושים טארגט על נדב. לא! אצל נדב, כנס גם לטוויץ' של נדב. $5 מי שמעיף אותו. הוא בטוויץ' אתם מסדר. תיפלו. חלק מהאנשים פה. 21 חבר'ה, יאללה, אנחנו נדב, 21. גם ביוטיוב וגם בטוויץ'. יאללה, פרדיקשן אם אני עובר בסיבוב הראשון. נדב, מה זה לך עכשיו 100? אתה חייב לעבור. מה זה לך 100? נדב, יש עוד מישהו אצלך רוצה להתחבר? לא. או שזהו? נדב, להמר לך 2,000? יואו. מתחילים חבר'ה. לא יודע, תעשו מה שאתם רוצים צ'אט, אני מנסה להיות ממוקד. אם זה... $5, קדימה כולם. אם זה משהו שאני מכיר, אני אעבור את זה. אם זה משהו שאני לא מכיר, זה יהיה יותר קשה. לא, לנצח ממש קטר. הם מהמרים נגדך, ראיתם מה זה? מה? חרות, תאמין לי חרות. עדיף שאני לא אסתכל על הפרדיקט, שאני לא אתחיל לחלק פה בנו. יואו, 30% נגדך. שמתי 500 על זה שתפסיד. יואו, על הפרינציפ אני לוקח את זה עכשיו.
אצלי כולם בצ'אט אומרים נדב מנצח, נדב מנצח. על הפרינציפ אני לוקח את זה עכשיו. כי אנחנו לא אוהבים אותו, אצלך עוד מחממים את זה. אלה שמחממים, אתה מבין? אדם פה כדי להעביר לנו את הזמן. היי. זה קליל, זה קליל, לאט. תגידי מה התפוקה? וואי. אני הקריש פה, אני הקריש. לא. לא. תפסו אותי, עמדתי עכשיו. יהיה פתאום שאני פה עכשיו. תגידי מה, אתה משתגע פה? תגידי, אתה לא נורמלי? מה זה? לא. כמה נפלו. לא, הוא תפס אותי! מי תפס אותי? אני אזיין אותו! מי זה? יואו, מי זה? יואו, אני לא מאמין! לא מאמין, נדב, הימרתי עליך. אז תזיין אותו גם! זה בגללו! יואו, אני לא מאמין! מי זה היה? כחול המגעיל הזה שאני... אבל אתם ראיתם? קפצתי! וואי, מי זה יצא אחד? יואו, עוד אחד נפל. איזה מי זה היה? אני לא מעלה. למה זה ככה מלא? תעבור לצד שני, נו, מה יש לכם? הולכים לעבור, תן לנו ביטוח! פרייוויל, מי אתה? איך קוראים לך? תפסתי אותך, נדב. אוי! נדב, תעודד הייתה תפיסה נדירה, נדב. כל הוא נפל. חכה, אני אלמד איך לעשות כזאת תפיסה, חכה. לא חשבת שזה... פוסטו, כנס בו. לא, נפלתי גם. עכשיו אני רואה שמות, לא ידעתי איך רואים שמות. עכשיו אני רואה שמות, תיזהרו ממני. כן, אתה לוחץ תופס כמו שאתה יורה במשחקי ירייה. כן, הבנתי איך תופסים. חכו עכשיו מה אני אעשה. אני לא מעניין לי לנצח. לקחתי את החבר'ה שלי, קליל. יאללה. איזי ווין. אתה זה הסנטה קלאוד? לא, 3 שניות, לא! שנייה אחרונה. ראית למה הימרתי עליך 500 נקודות? ראית? שתפסיד. נדב, אני יודע למה. עשו עליי פה כסף. אני לא עליך 100. עשו עליי פה כסף, עשו עליי קופה. איזה גרועים אנחנו. איזה אני גמר. מפעיל את המצלמה שגלגל אתה סיגריה. בלי מצלמה שלנו? לא, אני עם מצלמה, עכשיו סגרתי אותה לרגע כדי לגלגל סיגריה. של עצבים. איזה גרועים אנחנו, תקשיב. נו מה, אתה לא מצליח. אוקיי, זה קליל, זה משחק קליל. וואלה, קר לי. אני לא יכול עם המזגן הזה, אני לא יכול, בא לי לא... קר לך, אני מת מחום מהחברים. אני מת מקור, אחי. הוא מת מקור, לי נעים. בא לי גם למות מפה. המזגן על הפרצוף. יאללה, גל. מה זה? מה אני רואה? מה זה הפינגווין הזה? מה זה הפינגווין הזה? בוא להפריע. זה לא הדיס שלי, אדם, אחרי המשחק הוא יעביר אותו. למה אתם לא קופצים על המשולש? כי לא בא לי למות. שיוס, תעביר אותו, שיוס. תעביר אותו אם יש ברייטינג מישהו, תעביר, הוא דוני, שיוס. קוראים לו נו ג'גואר. טל מתקשה לעשות פה את הקפיצה. ביבי עובר אותו. טל פה נדחק החוצה, נדחק ימינה, מצליח לא מצליח להישאר. אני מהמר שאתה יפסיד את זה. מנסה לזנק, מפריע לו מאוד המאווררים האלה, הוא לא מצליח לשרוד אותם. היה לו... יש לי הימור חזק על טל. היה לו טיימינג טוב. מסדר את עצמו על הקונוסים, טיפה מפריע לו התנועה, אבל הוא מצליח לעבור את זה. עובר לתוך הגלגלים במים. אני רק נכנס לסיפה. לא, נפלתי. קרין את כל המשחק בזמן שעומד כאילו. כן, ברור, מה אני אעשה? מה? שי, איך עשית את זה, שי? צ'יטר. טל נופל. לא, עוד פעם נפלתי, אני בשוק. אני עברתי, לא יודע מה איתכם. יואו, איך עברת כבר? עשיתי את המפה הזאת יש מיליון לו פעם. צ'יטים, ראיתי איך שרדית. רנים, כולם פה, עשיתי את המפה. מאוד, נסו לשחק יום שני שלכם ולהיות טובים כמוני. אחי, קנית את המשחק. אני משחק מהמים של פעם, מה יש לך? כולכם פרואים. זה פרואים, נפלתי לפניך. ביי, פרייוויל, אתה שם איימבוט פה. זהו, עברתי. תגידו, אני לא רואה כמה עברו, מי עבר? וואי, איך נפלת? למה אני לא רואה כמה עברו, מי עבר? טל היה בלחץ של הזמן. רק אני ואתה עברנו. כי זה שלב בכללי שלו שמי לא? הוא היה בלחץ של הזמן. כל מי שעובר. לא, אני מבין, אבל אני לא רואה את זה בכלל.
לא, עכשיו אתה תראה. זה היה אבל לא ספציפית. הבנתי, מה הקטע הזה שהשם שלי זה לא באמת השם? למה אני ניו ג'גואר 900? מה אתה אומר? לא, מה זה הגבר אחוז לא, שרמוטה. אני במחשב. לא עשה לי הרגל. יאללה. אני מת, יאללה, האחרון שלי הבא. אוקיי, זה קליל, זה מה... לא, זה... תקשיבו, אל תבואו מהאמצע. נדב, מתי ריטייקים, נדב? עשיתי היום. תבואו מהצד אבל עוד לאט מעט לאט. אנחנו גם נעשה משחק CS. נעשה CS, יאללה, גל, יאללה. יאללה. טוב, אנחנו רואים פה את SYY נגד גל. 5 על 5, נדב. כן, נדב, תעשה 5 על 5. זה פיקאפ. פיקאפ, כן, נעשה פיקאפ. אבל יותר מאוחר, אני לא עכשיו אעשה. כן, כן. אני אשאר איתך כל הלייב, איך אני... על זה שהפלתי אותך. אתם מבינים? עכשיו הוא עושה לעצמו רגשות אשם. יואו. תשמע, אנשים פה כישרוניים. כן, מה זה, כל אחד פה פרו. או שאתם צ'יטרים כמו אוקראינה ב-CS. הביג וויקווי הזה באמת רימה. אתה הולך לארטי? מי זה ביקשו? ביקי, אני... היה שם אחד מאוקראינה טל, אתה לא מאמין איפה הוא שיחק. כן, הוא הוריד לכולם הדשוט, ידע איפה הם, זה. אחי, הוא הביא למישהו מהמיד סיטי, עם MP9. איך המשחק התנהל? לא בלן? בלן. לא, אני ברשת או שבמחשבים? לא, בלן, הם ישבו שם אחד מול השני באיזה חדר באוקראינה. אז איך אפשר לרמות? לא יודע, לא בדקו לו את המחשב, לא כלום, אני אומר לך. האמת, תפסו מישהו בצ'יטר כן, תפסו את ההוא, את... איך קוראים לו? פורסייקן הזה. יואו! הוא נפל, הוא בא לתפוס אותו, הוא נפל. זה על החמידות. שמע, אני לא חשבתי שיש כל כך הרבה סקיל בפורטנייט. הנה, יש, אתה רואה? אפשר אולי, הנה, הוא אומר אפשר להריץ בפייסט, יש סרברים ישראלים, לעשות פיקאפ. בפייסיט? בוא נעשה. בפייסיט? פייסט, לא יודע מה זה פייסט. מה, צ'יקן, באיפה אפשר לעשות? יש לי אתר... יש לי אתר שאפשר, אבל כולם צריכים להתחבר לאתר, ואז לעשות ג'וין וכל הזה. בוא נעשה בפייסיט, פיקאפ. אוי, פיינל. פייסיט יש לכולם פה? אדוני. כן. אבל תוריד את האבק שלהם וזה. אוי, זה הופך להיות מהיר וזה אולי. רגע, אולי יש פה, אין פה לקראת. רגע, מה זה פייסיט? זה אלה של ה... כולם להתחבר לשרת ונעשה 5 על 5. בואו פשוט נשתלט על איזה שרת, כאילו. פסטקאפ, יש פסטקאפ ברשת באינטרנט, אני מכיר את זה, זה להירשם, לוקח זמן או שזה צ'יק צ'ק? רגע, פסט... זה פייסיט, לא? פסט? לא, זה שרתים כן, פסטקאפ, זה מה שאמרתי, זה פסטקאפ, כן. אתם רוצים? כן, אנחנו ניכנס, זה צ'יק צ'ק לדעתי. כולם צריכים להיכנס לאתר ולעשות ג'וין אבל. בסדר. מה זה ג'וין? לאן הוא מתחבר? אתה צריך להתחבר לסטים ואז אתה עושה ג'וין ואז הוא נותן לך מין IP כזה שאתה צריך... אוקיי, עכשיו זה הופך להיות מהיר יותר. וזה בטח להירשם פרוצדורה, לא? זה להתחבר לסטים ואז לעשות ג'וין, אבל... די, לא לתפוס. זה משהו ב-CS אז? לא, תכתוב בגוגל פסטקאפ. וואלה, SYY שחקן. תראה מה נכנע איך שאני אומר את זה הוא נופל. אתה יודע מי זה שחקן? איך הוא חזר? איך הוא חזר באמת? צ'יטר? מה זה, אתה צ'יטר, SYY. איך הוא חזר? באמת אוקראינה, אחי. צ'יטר. לא. לא, צ'יטר, נהיה לנו פה צ'יטרים, לא, גם את זה אי אפשר לשחק, גם פה שנייה הרסו לנו. גם את המשחק הזה הרסו לנו, חבר'ה. כמה קשה אתה צריך להיות בשביל לשים צ'יטים בפול לא יודע, הנה, יש פה אחד כנראה. יש פה אחד קוסם, אחושלוקי קוסם, מה זה קוסם אחי? אבל תן לו בן, פשוט תן לו בן, זה הכל. איך אני תן לו בן? מה זה? זה עולה... אתה רואה את השם? אני לא צ'יטר, הוא לא צ'יטר. אני לא צ'יטר. אתה? לא. מי זה SYY? לא צ'יטר. מילקי. לא, זהו.
אחד על אחד. תיפול. יואו, עם השיטים! עם השיטים! אני לא צ'יטר, רוצה שיתוף? שבאו אחד הרמאים, מה זה אחר? לא, שיחק טוב. אני לא צ'יטר, רוצה לראות שיתוף? לא צ'יטר. חזרתי אחורה, רואה שהוא נפל למים, ואז הוא השתגר בחזרה. חזרתי בלייב אחורה. חזרתי בלייב אחורה, 10 רמאים. לא צ'יטר. מתי אתם מתנצס? עכשיו נכנסים. עכשיו רז? יאללה, יצאתי מהפול גיא. רגע, יש גלגל? רגע. זה בן אדם רמאי. היית נגד, היה צ'יטר גם בקבוצה, זה לא... טוב, איך פותחים פיקאפ? נו, אם לא הרימו... אני שנייה פותח שעות. נכון? כן, אני שנייה פותח שעות. טוב, עד שהם יפתחו, בואו נראה מה קורה בסרבר, אם צריך אותי, יש אנשים. האמת שבא לי להיכנס ל-RP, כן, אתם רוצים RP? הוא עדיין ב-Call of Duty, אבל בגלוחה, מה אני אכנס ל-RP? כמה אנשים יש בזה לייב? בואו נראה. בואו נראה. בוא נראה כמה אנשים. 2 אנשים, מה אני אגיד? 2 אנשים. נעשה עוד מעט זילייף, בוא נשחק קצת CS. ראיתי שזה צ'יטר פולו, שמתי לב, זה לא... הוא לא צ'יטר. טוב, איפה אני נכנס ל-CS? רגע. תכתוב בגוגל פסטקאפ ותחבר את הסטים שלך. מישהו יכול לעזור לי אולי? לא מצליח. רגע, אני אאשר. אתה נכנס להם ל-RP או נוותר? צ'יקן, אני מאשר לך את הטרייד עכשיו. אבל אם אני לא יודע את האימייל והסיסמה שלי למשתמש. בעיה. כן, זה די בעיה. איך אני... קריט מאץ'. רגע, אתם רוצים בסט אוף אחד? כן, מה, נשחק עכשיו... איזה מפה? מה זה ארוך? איזה מפה? אתם רוצים לבחור מפה או שיהיה בנים וזה? או רנדום? בנים נראה לי, בנים. אני שם רנדום, תל אביב, 5/5. צריך להוריד גיימגארד. מה זה גיימגארד? זה האנטי-צ'יט שלהם. אוקיי. אולי אני צריך להוריד רק רגע. נבדוק אם גם אנחנו צריכים. טוב, אני לא זוכר את הסיסמה שלי בסטים. בטח אני צריך לעשות ריסטארט למחשב. נשבע, אני לא זוכר את הסיסמה שלי בסטים, זה לא מכניס אותי. רגע, איך זה עובד? אני אסביר לכם שנייה. רוצים משהו אולי אחר? מה זה אחר? מה בא לכם? יש עוד אתר? אף אחד לא מצליח להיכנס ככה, אומרים, לא יודע. אני אראה אולי... אני חושב שרק אני צריך להוריד את האנטי-צ'יט. אמונגס? אף פעם לא התחברתי לאמונגס. כן. אתם אמונגס? אתם אמונגס? לא, זה לא, באמונגס צריך לחשוב. וואלה, אני זורם על אמונגס. וואלה, שתדע, אני מטורף באמונגס. זה אמא שלי. לא, אבל אי אפשר אני אף אחד לא יסתכל. נדב, יש לך את הסיסמה לסטים? אי אפשר לסמוך על אנשים, אתה לא מבין? יש לי משחק חזק, קראב גיים חזק, רוצים? לא. מה פה? אז תשים לי פרס. תקשיב, אני אומר, לי יש רעיון מטורף, סבבה? אנחנו עכשיו חורשים על החנות של סטים, מוצאים איזה משחק חינמי אונליין, כולם נכנסים אליו. נעשה משהו מצחיק. אין טובים, הכל הטובים הם מפרסמים. לא, מה יש לך? אני מכיר לפחות 10. איזה, תגיד, נו. רוצים דסית, לא, אי אפשר, זה איך, אבל דסית מגעיל, הם הרסו את המשחק, אנחנו שומעים. לא. כן, בואו סי. נדב, יש לך סטים? יש לך סיסמה לסטים? רגע, אני אנסה. לא, אבל עם הסטינגארד זה חפירה, לא. לא, אני לא חושב ש... אני חושב שרק אני צריך להוריד. כן, זה קשה, צריך גם להוריד, לא יודע. לא, עם נראה לי הסטינגארד זה רק בעיה. את האנטי-צ'יט שלהם אולי. הנה סלקשן more steps. שמע, מה הבעיה פשוט להשתלט על איזה שרת ריטייק, לא כזה... כן, בוא נשתלט על איזה שרת ריטייק. כן, מה הבעיה? לא, כן, אבל בוא נעשה פיקאפ.
אבל אי אפשר לעשות פיקאפ לא דרך המשחק הזה? הופה, יש לי קישור. יש לך את השרת? שלח לנו. יש לי... רגע... מסכין, שלחת לי טרייד, נכון? כן. יש לך את הקוד? לי אין את הקוד. כאן, למי רוצה להיכנס? נדב, שלחתי לך. שלחו לי הודעה. למי לשלוח? יש מקום פנוי, אחי. שלח לדוקטור. תשלח לי... שלחתי לך לנדב. זה גם סיין אינטרוסטים, לא? או שאני לא צריך? כן, אתה חייב. טוקי שלח לך, לא. למה זה לא מתחבר לי אוטומטית? רגע, אני לא... חכה שנייה. אי אפשר לשלוח לך, דוקטור. מה? צריכים למצוא את הסיס ישר, צריכים סיס פתרון. רגע, למי יש את השרת? למי יש את הקוד? לי. אתה יכול לשלוח לי? אופנה, נכנסת, אתה עשית ג'וין גיים? רגע, למי לשלוח? למי לשלוח? לי, לאומנס. שלחו לי הודעה, אבל רגע, אני מחכה שנדב... עושים פיקאפ. אי אפשר לשלוח לך. אפילו את זה ביאנטי לא, זה בלי, זה רק אני. אומנס, אתה צריך לאשר, אי אפשר לשלוח לך הודעה. אז אתה יכול לשלוח לי לדוקטור? אני מחכה שהם ייכנסו. לטוקי, אחי? כן, אני מחכה שהם ייכנסו. אתה צריך להיכנס לקישור. איך אני פותח בראוזר? ואז לעשות ג'וין גיים. כן, אבל למה שמת את זה עם אנטי צ'יט? יא טיפש. ככה יש להם חווה אנטי צ'יט. זה לא מתמגן על צ'יטים כאילו, שתדע. זה אומר לכם לעשות עם אנטי צ'יט? עשיתי, נו, איך אני נכנס? עשית ג'וין? איפה? עשיתי... תכנס לטים, תכנס לאיזשהו טים. איך אני פותח בראוזר בסטים? איזה טים? לא הבנתי. יש לך... נפתח לי מסך כזה של מלא דברים, לא, עכשיו נכנסתי לזה, אוקיי. אומנס, שלח לי את הקוד. עכשיו יש לך... to join match download and install game guard הזה? כנסו לשלח אתה הבנתי צ'יט, רגע. רגע, מה הקוד? שלחו את הקוד. כנסו לזה ששלחתי בג'נרל, זה בלי אנטי צ'יט. יותר פשוט. מה יש לך אנטי צ'יט? זה פיקאפ. זה בלי אנטי צ'יט, אז כנסו לזה. מה ששלח אדם? זה צ'יקן דינר. כן, מה? אצלי בדיסקורד בצ'אט הראשי. אבל למה זה 160 פינג? למה זה 160 פינג? זה לא, הכל טוב. לא, זה תל אביב, הכל טוב. זה 15. הכל טוב, זה... כשתחקו זה הכל יהיה טוב, אל תדאגו. לא מטפל. יאללה, כנסו. רגע, צריך לחכות אבל לנדב. לנדב. נדב יבוא, אנחנו נשמור לו מקום בכל מקרה. אנחנו מלא בשיחה, איך זה עבוד? פשוט... לא, כמה... חדרים? יש חדרים. למי אני מצטרף? לא משנה, תכנס למש... רגע, אתה עושה אחרי זה קבוצות? רגע, רוצים לעשות את זה קבוצות או איך עושים את זה? פשוט ככה רנדומלי? רנדומלי, בוא נעשה, כן, מה שנתחברו. רנדומלי או קפטן? רנדומלי תעשו ככה. מה זה משנה, יאללה, צחקו. טוב, יאללה, צחקו. יאללה, חצר עוד 2. עוד אחד. חסר עוד אחד, יש מקום לאחד. יש לי מישהו. אדם, אתה פה? אז יאללה, מישהו יבוא ראשון. יאללה, נתחלק לקבוצות רגע, יש חדרים? תבוא לדיסקורד. נעשה, יש למטה, וויס 1 וויס 2. יש אצלי בדיסקורד הכל, כנסו. אני לא יודע מי אני, אבל נקבל את טוב. סופר שים לו את זה בצ'אט של היוטיוב. יאללה, תעשו רדים, אתם... אנחנו מלאים. טוב, הבא נעשה. שימו רדי. כן, מלאים. שימו רדי כולם. איפה הרדי נמצא? דלתל, תעשה F5, כנראה יש חבר. מי שאמר לו רדי, תעשה פשוט F5. תעשו F5 וכנסו. לכו טים 1 לוויס 1 וטים 2 לוויס 2. אבל איפה? אנחנו איזה טים B. אנחנו טים B. טים B, כן. תשימו אותי איפה שאני צריך להיות. טוב, אז יאללה, אני כבר זזתי כי... טים B וויס 2, יאללה. רגע, זה ה-IP אדרס? אופנון טים A, תגיד לו. יאללה. תעתיקו את ה-IP, כנסו לזה. איפה ה-IP? רגע, אבל אופנון אמור להיות פה. לא. לא. מה? נראה לי אתם יכולים לעשות וואץ'. לך לסטרים לטוויץ שלי, תראה את זה בלייב. אני חושב שאתה יכול לעשות וואץ' ל... איזה טים אנחנו טרוריסט?
אתה יודע, זה לא משנה, יש פה נייפאונד. זה ממש טוב, כן. סבבה. איך עשית בלי חסר להם אנטיג'יט? מישהו בקבוצה השנייה. יש לך אפשרות שם בהגדרות. פשוט לכבות אנטיג'. אתם שומעים רגע? כנס לפרופיל שלי, תראה שאני מריץ אפשר גם לעשות טים-ספיק, זה מטורף. פתח לנו גם שרת טים-ספיק. לא, זה סתם בעייתי עכשיו. לא, אני אומר שזה פתח לנו גם שרת טים-ספיק. כן, אבל עזוב. יאללה, צ'יקן דינר, תן גם פה קרי. איך פתאום פגשתי את חברי רנדום בקום סילבר, אחי? אתה עדיין תקוע באילו הזה, הטרול. תאמינו לי, שתי מחשבים זה מטורף. כי כולם פה בטים איי? לא, סתם באתי. הפנל לא איתנו? לא. לא, קיבלנו. הכל טוב, הוא לא טוב. אין בעיה, פרייבר. אפשר לפתוח 20 איש? או זה הגג 10? למרות שאני אוהב את הפנל, לא יודע. אפשר לפתוח שרת ל-20 איש? כל קבוצה 10-10? 10 על 10? אי אפשר 10 על 10. זה לא שרת. גם אף אחד מכם פה לא שם נעים, כל אחד פה יוזר, לא יודע. יוזרס. למה, אני לא יוזר. אתה מקצוען. מקצוען, אבל למה יש פה זה? אין פה זה? אין פה WS, אחי. יש כאלה שרתים שיש להם, אתה יודע. זה לא פלייל. לא, יש שרתים שאתה עושה פיקאפ ואז יש לך את זה. נו, פלייל, כל האלה. לא ריטייק, אני אומר לך שרת כאילו זה. כן, פלייל, כן, יש לנו שרתים. יש לי שם גישות של אדמין, אבל... לא יודע, אני לא רוצה שידעו שיש לי עדיין גישות, אז אני לא נכנס. על אף אחד לא נכנס. הלאה, נכנסו. כן, אני חושב גם דרך פולו, אתה בא? פולו. רגע, אתה בוא, וואלה, אני אחד הגרועים, מה אתה אומר? יש לי טקטיקה, קרבנו לראש, משהו מטורף. וואו. יאללה. אני הייתי לי גם. אני עושה עוד אחד? בוא נראה איך זה יזרום, יאללה. ב-A נייפה? זה נייפה. קשה לעבור לימין. לא, שאתה כותב לנו. מה זה, איפה? זה נייף ראונד. שניר, יש מצב שיהיה מקום? כבר נסיים את ה... בדיוק התחלנו, זה פיקאפ, כן? כן, עד 30. כאילו 30 ראונדים בכללי ויש עוד... בואו עליו, בואו עליו. אחד שם פצוע 50, יאללה. יש לך קרה, יש לך זה? משהו חם. וואי, אנחנו מפסידים את זה. מה זה, רק נייפים? לא, כרגע זה נייף ראונד, הם מחליטים איפה הם רוצים להיות. יאללה, צ'יקן. סומך עליך. יש לו סימן. יאללה, מה הטקטיקות? אנחנו הולכים לשם. לראות לראש. נראות לראש. זה לא פייסיט, אחי, זה פיקאפ, אנחנו 5 על 5. מה זה משנה? נייס. ווינדו. אחד שעות. לא. איזה כף הוא הדבק לי. אחד. לכו פשוט, לכו איתו אבל. טרולרים. אחד בסיטי? לכו פשוט, כנסו לי, תטמן. סיטי. נדב עוד 20 דקות ב6 שעות. סיטי ושורט. לא, סיטי. שורט מפ. טוב. אחי, זה נעים. הייתי גם בלי HP. קדם אליו. אני לא שומע כלום, אני צריך להגביר את המשחק. תגידו שלי שאלה, מה אתם אומרים לעשות עם 250 שקל, 250 דולר? דוג ג'אנגל? ג'אנגל. איזה ג'אנגל, לא היה לו זמן לעבר.
לו זמן, בטח שלו זמן, מה יש לך אחי? הוא היה חצי שנה בסיטי. לא, אבל הוא היה קרוב אליי. והוא בדיוק הרג את הבחור השני, אני חושב שעשו סיבוב. אני הייתי אפילו, לא יודע למה הוא... תקלו. אחי, זה לא ולורנט, פה אתה יכול לרוץ כמו סודני, זה מטורף פריצה. לא יודע מה זה. אני מכיר את המשחק. הלאה נדב, סומך עליך. פלש מעביד. אני רץ, זה בי, תעשו לי טרייד. יכול להיות אחד עד לא. אחד בטיבי. זה לא מוזר שבסליחה השנייה יש 4 אנשים. זה וואן, איזה וואן. לא. זה וואן בטעות. איזה וואן בטעות. אתה כאן יש ושם יש 4? כזה? כן, נכון, וגם אני... שם מפה בסדר. וואלה, הוא טוב. הבנתי. מביא לי כדור אחד לראש, כדור אחד. צריך להחזיר לו, איכשהו. שומע אומן, יש מצב אתה קונה לסמוק? בוא לפה. קנה לסמוק לך. כן, הוא היה שחקן. קנה לסמוק מן. לא כלי? אחד בווינדו דחף את ה... יש פה טים קיל או לא? אני חושב שכן. תודה. נראה לי יש אחד בסייט. אחד סטיירס. אחד סייט. לא פגעתי. אחד לדחוף מאחור. לא. מה, עם 2? איזה פאזה טובה שלך לנייף אבל מה זה? זה כחול זה. כן, זה דופר מגניב, לא? כן. אני בטוח שהם כבר החלטו שאני בא מסביר, אבל לא נורא. רוצים לשחק מיד קונטרול? אפשר, כן, אני עכשיו לא קניתי. איי. זה מיראז' לא משנה איך תשחקו פה זה יותר. אם ישחקו חכם, בטח יהיה אחד. טוב. אורך. כתוב החיים. רץ אליך. נייס. שומעים... כן, בוא נשחק קצת על המידל. בוא נשחק 3 על המידל, 1 בי 1 A. פייסיט לא כזה גבוה, אבל זה איגל. יואו. איך הוא לא קיבל את ה... יואו. איך הוא לא קיבל את הפלאש הזה? הייתי בטוח טוב. שתי הוואפים, מיראז' סיטי, אין לנו מה לעשות, אולי. אחד קונקטור ואחד שורט. אחד קרון ואחד שורט. לא יודע איך קוראים לכם, זה קוראים לכם יוזר. כן, נכון, זה גם חרפן. תגיד צבע. יש לך אחד בשורט ואחד ג'אנגל. נייס. איי פוק. אתה עושה לך ככה עוד משחק? לא, יש מצב נראה. קפץ לקונקטור נראה. לא, בסטיירס. זה טיימינג. טיימינג לא להיט, לא להיט. לא נורא, יאללה. אתה לא רוצה לעשות טיפה אחר? אפשר יקר. אוקיי.
שורט עליה. אחד בבי. הג'אנגל. MVP. נגיד שהוא קרוב משם. אחד בא לקונקט. אחד ג'אנגל. סטרס. לא. שיט. ג'אנגל וסטרס יש לך. יש לכם פה מישהו עם נשק? עדופ. אני מחזיק את הג'אנגל. טוב, הוא טוב. לא אתה, סתם. זה מבט סיטי, אנחנו פשוט, חבר'ה, תנו אינפו כפרה עליך, אם אתם קרוב בסייט, תגידו, אם אתם, לא יודע איפה. פשוט לא יודע, אתם מתים בלי סוף, אתם נלחמים, אתם לא אומרים על שום אינפורמציה. אין. כל אחד צוהר. שיט, לא הלך לי. לא הלך לי הסמוק. נייס. לא פלש בי, אתה יכול. לך. לא. תחזור. הוא לא יודע שאתה פה נראה לי. אחד שורט וטל לו בווינדו. מה הולך ב-A בזה? ירוק, מה הולך ב-A? אחד ב. כל השאר ב. יאו. אחד רגל. אחד 1 HP. זה איפה? אחד סיטי, אחד 1 HP בשורט ואחרון לא יודע. ראית את השורט. לא. סיטי? שוב. טוב. שורט לא. שתיים שורט. שתיים בשורט? נראה לי. שמת לב ל2 נראה לי, לא? כן. אחד בקונקטור. אחד נפל. יש לך בפייפל? קח את האופי. אוי. שמצב לאופ או ש... אוי. בפייפל? הוא ילך לקונקטור, אחי, הוא ילך לקונקטור. לבדוק שורט. אתה יכול לבדוק שורט? כן, מחזיק את השורט מהבנץ'. בוא, מה השם שלך? בק. קול. שוב. קונקטור וטאנל. אנדר ווינד. יוטיובר, יש לך פייפל? יש לכם כסף אתה? יש. מה השם שלך בפייפל רע? פייפל? כן. יש אופו שלי פה. לא בפייפל. של מי? לך. לי? מור נקודה. יש לי בתיאור, בלייב. ברילסו, גודמן 4, יש רידר, שטרודה, היית ג'ימל. תודה רבה. אני לא יודע אם אני אשמע מהתורה. טוויץ, יכול לקרוא לך בטוויץ. וואו, אחר. יש בשורט 100%, הוא הולך לבדוק את בי. הוא עדיין בשורט. 2 בשורט. עוד אחד.
טוב. נדב עד 8 דקות 6 שעות. מישהו אחר רגע הכי הרבה מקבל סיבוב על שור שלי. באמת? צריך להתחיל להיות ביתר, הבנתי. מה פתאום? איפה אינפו? נייס. טוב, בואו נעשה רוטטי. יש לי רק מולי על הירון. אני אעשה מולי לג'אנגל. אני אשים... קח סמוק. אני אעשה סמוק לסיטי. פגוע. נייס. אחד קונקטור? קונקטור. שמור סיטי אחד מיוחד, שמור סיטי אחד מיוחד. הקורן מגיע לסטרס. שניים נראה לי שם. נייס. יכול לשמור את האינפו? יש ארוך. אבא. לא. לא משחרר שחקה ארפה נראה. תביא. מי רוצה? אני בסיטי משחק ארוך. הבנתי, אתה עושה ביוז בסיטי. אני בדרך כלל משחק קורן. יואו. אחד טוויץ? זה הדילי שלנו במינדל. אחד פרץ אמר. קון. בסיס פאונד. יש בק. טוב. האחרון היה בווינדו. בובי. אתה יודע מה? לכי. איפה ממית? לכי. לא, הוא בשורט, אחי, הוא בשורט. נראה לי, בשורט או משהו כזה. אז לך לשורט. במאווה. לא. אין לי. צריך לעשות את כל הסיבוב. תקשיבו, לכו... אם היית מתקדם אליו בשורט, תקשיבו, לכו רש בי, אל תפחדו, אם יהיה מולי אני אסמיק אותו, כנסו פשוט, כנסו. בוא נעשה... אני נופק מולי טראק. אני יכול להיכנס ראשון אם אתם רוצים. יש... אינסייד. על מה אתה פגוע? אחד בזה. במרקט. לא. לא יודעת מה אתם עושים במשחק, כאילו אתם... יש גם שור. כן. אין לי קאבר רגע. שורט. טוב. יש שופ. לא רוצה וואפ. סיבוב סוף של לקחנו אותו. אל תחסמו אותי למידל. מישהו די אינסטגרש.
שורט, זהו. מת. עוד פגוע. מת? לא מת. יש לך קונקטור. וואו. תנו לי קאבר ב-A, אני נכנס. לא, יש מיד. אחד ברמפ. אחד ברמפ ואחד במיד, אני מטמין. יש פה שמאל. אחד מיד עדיין. טוב. ברון פיט? כן. עולה עכשיו לזה. למעלה. מה היה לו? USB. לא מפחיד. תחזק לי את הפט. כנראה שמור רייקי וזהו. אין לו טוב. אם הוא היה הולך למין אז כן היה לו. כן, אבל הסתכלתי על קונקטור בשביל זה, הסתכלתי חצי על קונקטור חצי על... כן, אני משחק עם צופים, גם שלי וגם של הפאנו. אחרי זה אני הולך נדב. שומעים אותך בהשעות פה. פה משום אני אלך מימין. אני אפליש אותו. תעלה פה ותסתכל לווינדו. מה הם שם? לא, נו. אחד קון, אוואפ. איפה הוא? אחד אמור להיות קון עם אוואפ. קון עם אוואפ. איפה אתם הולכים? תגידו לי לאן לבוא. לבוא A? כן. נרס מיקס. ווינדו. בווינדו. יש לו אוואפ. תראה את שייקן יש לו ספאן. אחד לבקרון. איפה הם? עדיין זורק לאנדרפלס. אחי, מה הוא מחכה שם? איפה? ליד הפיל, בטטרס. קודם התקה. פן? כן, תחכה לו, נמצא. זה ספאן. מישהו רוצה אינפו? יש לך. חבר'ה, תרשו מפה, סבבה? תרשו. תבדוק למטה, תבדוק למטה. טוב. שיפ. תשאר פה אבל עם הבום. שתיים ממש לא. שתיים באזור ג'אנגל. אחד ווינדו. לא, נו. איי. אחד לואו. אחד פגוע, שני, אתם יכולים לפרוץ בי, תנסו בצפצוף. עוד עד 6 שעות. זה כלום, Good job, guys!
יאללה, בוא נביא אותם בזה, בוא נביא אותם ב... נדב, מה האימייל שלך? מה האימייל שלי? בפייפל? The real soul goodman 4, יש לינק. The real soul goodman 4 @gmail.com. אתה יכול לעשות בטוויץ' סאב. זה רם, מלא ברם. היי. אחי, זה טרולר. כן, אני יודע. לא. 1 על 2. שומעים? אולי... יואו, לא שיניתי את המשחק. זה כן שינה. תעשו סטאק בי. אחד שישחק ב-A ו4 ב-B. מישהו יכול להביא לי בוסט לבי? אשבור בזה. זה שאתה יכול לעשות את זה לבד, כן. בסדר, אני לא טענת. תהיו בשקט. עוד 2. לא, אבל תהיו בשקט. עדי? חבוט פשוט. לא מנהלת. נייס. אחד הולך ל-A. בוא ל... יש לנו פצצה. לא, תצור פה. קודם, ישמע אותי הולך. הוא חוסך AK, אני רוצה לתפוס אותו? לא. יכול להקי יותר יפה? אני אוהב את הסקין הזה. נראה שהוא מביא מזל. מה מהר? שומר. שומר בטוח. אני אלך עליו ישירת דיגל. מחפש אותו רגע. תוק רגע לאדר. אני אומר הוא אנדר דווקא. לא. פתאום הוא מתמיד לנו. כנראה איפשהו ב-A. הוא בפאלאס או משהו. פאלאס. כן. טוב חבר'ה, אני מסמיק A ברמפ ואני הולך למיד לשחק קונקטור מיד כזה. לשחק B ומיד מהווינדו. תהיו ורסטיליים. יכול להיות שהם יעשו פה רש. יכול להיות שהם יבואו בי שוב. אני לא רואה לך מיד. הופה. מישהו לא יכול להחזיק את השעות? טנדר? השעות? אני אלך לשעות. טנדר, לא את השעות. טנדר. טנדר, אני אנסה להתקדם לשם. אולי מאנדר יכולים לתפוס. אני אנסה להתקדם לשם. אבל עזבתם את A לגמרי. 1A. זה כנראה, פלאש. סיטי. יש סיטי. אחד סיטי. נייס. 3 על 2. נייס. פאון סיטי. סיטי. נייס. יופי שורית, כל הכבוד חבר'ה, אוהב אתכם. אוהב אתכם. אתה יודע למה הבאתם שק מתנה? נכון. זה הדגל שלי. תנאו. הדגל שוקל, אבל לא בלעת לי יסוד. נגיד את השם שלך, היית סוויסה אחרי.
Let's go, fellas. Throwing smoke. אחד משחק, אני מבטיח לכם שאחד... מיד. לא, אני שולח פלאש, רוצה פלאש. אחד שור. נייס. נכון גם שם. תודה פה. אני חזק באיקויים. טוב מאוד. Move it, son. Throwing smoke. Incendiary. Upbeat. Throwing fire. Incendiary out. Throwing a grenade. לא בטוח שיש... Smoke. לא, היה לך ביט בוודאות. כן, אני יודע, אבל יכול להיות שזה סתם... הנה, יכול לך ביט? היי. אוקיי. Grenade. הם יעשו רוטיישן, לכו, אל תעשו אובר רוטייט, לכו לבי. הוא סתם מחזיק פה, הוא הלך לבי. אני תפס אותו עכשיו. הלך לבי. תסתכלו מי, כן, יש בי. Deploying flashbang. אין לנו פצצה. יכול להיות שורט, אני לא יודע. שמישהו הולך לאי דחוף. כן, אני לא מבין למה אתם עזבתם את אלה גם. אני פרצתי את זה. לך לסים. אוקיי. שומע אותי בטוח בה. טוב. אז שתוכלו לבדוק גם נינג'ה אנדר. נייס. אין דפס. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Laying down smoke. Throwing flashbang. שעה פה נהנה, הנה, אני לא רוצה. אתה רוצה עוד? כן. קונקטור. חפיט. תחליף איתי מהר. תחליף איתי. אימא'לה. עוד אחד באפס. העלת לי. לא. בום בבי, אז... אז אחד בבי בוא נעשה לתקוף אותו מהר, תן לי ראשון. הוא פה בסייט, בבנץ'. איי. טוב. עוד אחד. פול. רק היית מדפס לפני במקום לזרוק פלאשים עם שטויות. Thank you. למה עזבתי את PRP או אתה יכול איתם לדעת. מה אני שומע? גדול בלול קפט. ואשר יבוא להם מבולבל. כמה בלוקים, אבל למה שתחתום אותי? אני אקח תמיד. אחד אולי עבר בשורט, לא? יש מלא במיד. כן, בצורך.
אחד מת. לא, בלדר רום ומיד. בלדר רום ומיד. לא. משחק צמוד. יש לפרט עליו שם. תראו שרוצה אוואפ או שנשחק? בבקשה אין לי בעיה, תן לי. לא, תנו לי פשוט לרוץ תמיד. אתה יכול לקנות לי M4 אבל? כן. Remove any doubts in your head. It's us or them. Incendiary. Deploying flashbang. Fire clear. If it's clear זה B או mid. יש מצב שזה בי. בי. עוד שתיים לפחות. כולם מזמינים. נעבור לסרט קליל. אינפו? אני אתן לו בן. למי? מישהו מצ'ט. פעם בשעות איפשהו? תראה מה כתבו נדב, אם אתה רואה. כל הכבוד! אל תחסים אותי למידע, בבקשה. אני צריך שמישהו יוריד לי ים פה. ותפתחו לי את המידע. אני הולך לקון. Come on, chop. אני אקח. תחתך לי את המידע. Smoke. פרץ, אתה רם. איפה אתה באי? יש איי. חבר'ה. אחד פלס. איי. אחד פלס בגוע. עד לא בסייט. חבר'ה, תראו את זה לכל. טוב, אנחנו באי קורה. כן. יש לי כסף כאילו להדריפ ל-2. אתה יכול לעשות הירו, לא, שחק הירו משהו ו... Go. הוא בדינק ברם. מה? יש לנו גם AFK. הלכו לבי אגב. קח את האינפו. ראיתי. אני אזרק נשקים באמצע כי אני חושב ש... משחקים איתי. כמה לי כסף. איי. חבר'ה, תהיו זה. בוא נגיב מהר. או שגם אם... אנחנו נפסיק לחסום אותי כל ראונד בספאונד, בבקשה, מכם, אני מתחרפן אותי כל ראונד. אבל כל ראונד ממישהו אחר, זה הזוי כבר. בי אני חושב. יכול להיות שהם יבואו אנדר, אז תיזהרו. Flashbang. Throwing smoke. פלס, ירד לסייט. מישהו בא ל-A? אני בא מסיטי. אל תתן לו יש לצאת. לך פלס? באמת פצצה נראה לי, לא? Throwing fire. יש לי בומב. בומב ב... אני לא מבין למה אתם ישר עושים אותו שלכם אדם אחד, אין אפילו בומב. אתם ישר ברוטי. שניים. אין בומב. לקחו את הבם? כן, בטח שלקחו את הבומב. לא, בי עולה. באמת. שמו לי פלש.
קר, חיים. טוב. ון. נייס. יש אופרטור נראה לי. אופ. אופרטור. אין לי... יש Let's go. לשיוס. אחד ביט. Deploying flashbang. יעשו אולי רוטיישן, אל תעשו רוטיישן. נייס, אל תעשו... יש אחד פלס? אל תעשו אובר רוטיישן. אחד ביט, פלס מת. עוד אחד פלס. 2 פלס. לבוא ל-A? הם יצאו נראה לי. חזר אחורה. כן, חזר אחורה. רק כדי מי שפתח שיתוף, איך כאן את השתי פלט? לא מצליח אף פעם. Deploying flashbang. Laying down smoke. אני מסתכל פה בי. 2. לא פגעתי. נייס. Diffusing. מישהו עושה אור? צבי. יאללה חברים, בוא נביא את זה אני עכשיו, מירוץ, אני לא רוצה שזה, בוא נביא את זה עכשיו. לא נתחיל להיכנס לבור, לא לבור. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Laying down smoke. Flashbang. Incendiary out. Throwing flashbang. Throwing fire. במיד. מיד? אחד במיד. נייס, good job. וואו. יכול להיות אנדר, אני לא יודע. פאק. יכול להיות עדיין, היי. אין אף אחד בבי, אני חושב בי. אני לא מאמין אליה. אחד ב-A, אחד ב... אחד בביט, רגוע. זה אחד על... חכה, אני תופס אותו מאחור. יאללה. הוא פה. אייג'י. טוב, היה כיף חבר'ה. רגע, אני מקבל סיבוב עכשיו על הגלגל? מי אמר שאני מקבל סיבוב על הגלגל? היי ילדה יפה, בוא תהיי החברה שלי. לא, משחק יפה. אתה מנגינה, הוא בתוך הראש שלי. תשמע, איך פרצתי אתכם בסוף כמו משוגע שם. רציתי לעקוף אותו. רגע, אני מקבל סיבוב על הגלגל? איזה סיבוב? מה? אמרו טופ פרגר זה! סיבוב על הגלגל! יאללה, בוא ניתן לו סיבוב על הגלגל. יש! רגע, אני רוצה לראות, שנייה. אני עוד לא... אני רוצה לך משהו. רגע. רגע, מה זה? למה אתה מביא לו? שברתם אותנו. אז אתה צריך לפתוח לי שיתוף. שימו דיפן. מיוט. שים פשוט דיפן. פתח לי שיתוף שאני... הנה, אני אהיה דיפן, אני אשים דיפן. לא, אני צריך לשלוח לי שיתוף. לא, אי אפשר לראות את זה, דרך זה. אבל אני בדיוק. דרך הרבה. בסדר. טוב, אז שנייה רגע. הוא לא נותן לנו ספוילרים. תגידו לי אם לקחתי משהו. אתה מוכן? אפשר סובב? לא. אתה באמת מביא סיבוב, הייתי נלחם רציני אם היית אומר... שים פשוט דיפן. סובב אפשר סובב. יאללה, עכשיו אפשר. יאללה, צובר. יאללה, בוא נראה. לא ידעתי שמקבלים. אל תגיד לפני הזמן, למה יש לך דילי, רגע. הוא שם דיפן. בוא נראה. תביא לי את זה.
תביא לי את הנייף. יאללה, בוא נראה. אין להם, אבל בסדר. תביא לי את הנייף. יאללה. תביא לי את הכפפות. מה זה דילי? כמעט. מה כמעט? לא ראיתי אפילו. אתה אומר לי כמעט, אפילו לא ראיתי. קיבלת תחת. כמעט. לא, הייתי קרוב. לא, אפילו לא הייתי היה קרוב. אפילו לא קצת. אמרתי שהשעה שלך לישון, רגע, גם לי מגיע. אפשר גם? איזה כמעט? זה בכלל לא היה קרוב. אני שומע עוד אחד? איפה אני ואיפה... עוד אחד נראה לי. עוד אחד? אני כבר גמור חברים. היה כיף, לא? היה כיף מאוד, אני אולי אמשיך לשחק אם תמשיכו יותר מאוחר, אני... מה משחקים עכשיו, נדב? מה, סקריבל ככה? סקריבל בעדין? או ילך ל-RP או שאני אלך להמר. או שאני אלך ל-RP או להמר. אוקיי. טוב. יצאנו מפה. יאללה. בוא נראה מה קורה ב-RP. מטבוחה ב-RP? מישהו ב-RP? עברתי את החצי, כן. מטבוחה ב-RP? אין אף אחד ב-RP, אה? אולי ניכנס אבל? בוא ניכנס שנייה. למה עזבתי את פרטיזן? כי אין לי עדיין בוורזון? טוב, יאללה. נשאל אותו אם הוא רוצה להמר. נשאל אותו אם הוא רוצה להמר. אם הוא רוצה להמר, אני אסגור את זה. זה מה, אני ארים מטוס ואני אשחק להמשיך. בוא נראה אם הוא רוצה. אתה רואה אנשים? לא. הופה, בוא. מה השארת דיסקורד של מה? אומייגאד. טוב, תקשיבו מה נעשה צ'אט רגע, בואו, בגלל אלעד אתה פה, איך אני סוגר בריסטרים, איך אני סוגר את השידור ביוטיוב? חבר'ה, כל מי שרוצה שיעבור בכל מקרה, עברנו את 6 שעות, זה היה השידור ביוטיוב, אני מעביר את כולם לטוויץ', אז כל מי שרוצה שיבוא עכשיו לטוויץ', בסדר? אנחנו נסגור פה. אתה יכול לסגור, אחי, יאללה חבר'ה, תשימו את הטוויץ' שלי לפני, תשים את הטוויץ' שלי שנייה. הנה, פה אני סוגר, לא? בכל מקרה תשים, יש לי פה את הצ'אט? למה אין לי פה את כל הצ'אט? קיצר, תשימו את הקישור שלי פה, שימו את הקישור שלי פה, של הטוויץ'. חבר'ה, אני אשים לכם, הנה, יש לכם את הקישור. מי שרוצה נעבור לטוויץ', נעשה קצת הימורים. תבואו לשם, תודה לכל מי שהיה ביוטיוב, אוהב אתכם, אני סוגר פה את השידור וממשיך